עולה פילדלפיה, מיאמי, לוס אנג'לס, ברזיל, כל העולם השם ישמור אתכם. עשרות אלפים בכל העולם יתגדל ויתקדש שם רבה. אנא אדוני הושיע, אנא אדוני הושיע, אנא אדוני הצליח, אנא אדוני הצליח, אנא אנא אדוני הצליח, אנא אדוני הצליח, אנא אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. שכם ישראל, מישהו פה יבוא רגע, אח שלי, בוא שנייה צדיק, תראה כשזה מקוון עלינו טוב. בעזרת השם יתברך. יופי, רגע, אני ברשותך, כבוד הרב. הצדיק. ברשותך, סליחה, מכירה. כן, בבקשה. השיעור הזה לרפואת שובל דן בת סופי. שובל דן בן סופי. יהי רצון מלפניך, ה' אלוהינו ולרבותינו, שכל מה שנלמד וכל הקבלות וכל מה שיהיה בעזרת השם, יהיה לשם איחוד קודשה וריחו שכינתה. ועל ידי זה יושפע שפע רב לאמא רחל, השכינה הקדושה, לירושלים, בית המקדש ולכל בית ישראל, בפרט ובמיוחד, יהיה רפואה שלמה ל... לשובל. דן בת סופי. לשובל. שובל דן בת סופי. דן בת? בת סופי. סופי, אל שדה ישלח לה רפואה שלמה. אמן. רפואה שלמה. אמן. רפואת הנפש ורפואת הגוף. אמן. זכות התורה תגן עליה אלף המגן. אמן. השם ירפא אותה, רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף. אמן ואמן, כן יהי רצון. אמן ואמן. בסייעתא דשמיא, לפני שנחבר רק את המכשיר הזה, נפתח באיזה שאלה קטנה. אתם יודעים, הרבה אנשים שואלים, למה אסור להיכנס לבית הגברות? יש שאלה על פי הקבלה, על פי הזוהר הקדוש. רבי שמעון בר יוחאי אומר שאחד הדברים הקשים בעולם שעוברים על האדם זה למה שהוא נכנס לבית הגברות. לא טוב להיכנס לבית הגברות. יש אנשים לא יודעים את הדבר הזה והם הולכים להדליק נר כל יום. כל יום נכנסים לבית הגברות. צריך לדעת שכל הצרות והאיסורים של האדם זה בגלל שהוא נכנס לבית הגברות. כך כתוב בזוהר הקדוש, כך מובא בהקדמה בסייעתא דשמיא לגאון מווילנה. יש את האיגרת של הגאון מווילנה, אחד מגדולי עולם, קודש קודשים, זכותו יגן עלינו, אמן. שהיו מלאכי השרת דופקים לו על החלון, רוצים ללמוד איתו תורה. תבינו מי הוא היה. שהבן ישחי הקדוש היה אומר, מורנו ורבנו רבי אליהו מווילנה. הבן ישחי הקדוש. הבבא סאלי היה מכנה אותו נשמה של תנא, הוא שייך לרבי שמעון, לרבי מאיר, בעל הנס. זה נשמה של תנאים. זה הגאון מווילנה הקדוש, רבי אליהו מווילנה עליו השלום. והוא אומר שכל הצרות של האדם, כל האיסורים של האדם, זה בגלל שהאדם נכנס לבית הגברות. אם אצל גבר ככה הדבר, אומר הגאון מווילנה, כל שכן אצל האישה. אישה שהיא נכנסת לבית הגברות, היא מצד הנידה, יש לה בעיה עוד יותר חמורה. היא מצד הנידה, יש לה בעיה חמורה מאוד, ולכן נאחזים בה. נאחזים בה ונדבקים בה המזיקים. ולא עלינו, לא עליכם, בר מינן לא יבוא ולא יהיה. כן, והוא רחום מכפר עוון, שנדבקים בה בגלל כל... אומר זוהר הקדוש, רשעים שהיו בחייהם רוטפים נשים וזימה וכל מיני זנות ופריצות ונידה וזרע לבטלה, וזרע לבטלה, והוא רחום מכפר עוון, וכל זה נדבק בה, לא עלינו, לא עליכם. כל זה נדבק באישה, למה? כי האישה היא שייכת בסוד, בשורש נשמתה, בזמן שהיא נידעה לקליפה, כן? וכל זמן שהאישה... בוא צדיק, בוא שנייה צדיק פה באמצע. כל זמן שהאישה היא לא נזרת... מחילה. כל זמן שהאישה לא נזרת בעניין הזה ללכת לבית הגברות, כן? והיא לא שומרת על עצמה,
חס ושלום, תיזהר לו לגעת מלמעלה שזה לא יתקבע רבנו. אתה יכול גם להרים את זה קצת, זה עולה וכו'. כן? בדיוק. השתבח הבורא בכל עולמות. השתבח הבורא, איך אתם מעדיפים לדבר עם המיקרופון? ככה? בעזרת השם יתברך. אז כל זמן, אומר הגאון, אומר הגאון מווילנה עליו השלום, כל זמן שאישה הולכת לבית הגברות, נאחזים בה ונדבקים בה החיצוניים המזיקים ומצערים אותה צער גדול מאוד. רחמנא ליצלן. ועל זה היא סובלת איסורים קשים מאוד. עד שהזוהר הקדוש אומר, יכול להיות שהיא תהיה הכרה כל החיים. תראו מה זה הדבר הזה, כמה זה נורא. יכולה להיות הכרה כל החיים, לא להיפקד בזרע של קיימה, רק בגלל שהיא רגילה ללכת לבית הגברות. כך כתוב בזוהר הקדוש מפורש. עכשיו אם תפתח שולחן ערוך, לא כתוב בשולחן ערוך, אנשים מתקשרים אליי, אומרים לי, הרב, אתה אמרת שאישה אסור לה להיכנס לבית הגברות. איפה זה כתוב בשולחן ערוך? אמרתי 1,000 פעמים, לא כתוב בשולחן ערוך את הדבר הזה. אין איסור מעיקר הדין לאישה להיכנס כמו שאדם אוכל חזיר. אין את האיסור הזה. אבל יש איסור מצד הקבלה. על פי הסוד, על פי הקבלה, האישה אין לה מקום בבית הגברות כלל וכלל לעולם. למה? כי לא עלינו לא עליכם, נדבקים בה המזיקים, כל השדים, כל הרוחות הרעות, וחס ושלום לא עלינו לא עליכם, מצערים אותה צער גדול. אז אישה שואלת, או מה לעשות? מה אתה כאן הרב? אני באמת רוצה לראות את אבא שלי, עליו השלום, לדליק לו נר. זה לא פשוט. אישה עכשיו לא עלינו לא עליכם שאבא נפטר, לא עלינו לא עליכם האמא או אח, או לא עלינו לא עליכם חס ושלום בן. היא רוצה להיכנס לבית הגברות. הרב, איך אני יכולה לדליק נר על המצבה של הילד? גם במצבים כאלו אומרים לאישה לא להיכנס לבית הגברות. עכשיו, אנחנו לא מדברים לאישה שלא שומעת אותנו. אישה שלא רוצה לשמוע על זה, אז לא מדברים עליה. מדברים דווקא לאישה שיש בה יראת שמיים, אישה שבאמת רוצה להיזהר בדברי הזוהר הקדוש, מה שאומר רבי שמעון בר יוחאי, ואליה אנחנו מדברים. מה לעשות, מה התקנה שלה? אומר רבי שמעון בר יוחאי, היא תלך, תשמעו משהו מדהים. כל הבתי גברות בארץ ובעולם הם מקום אחד בשמיים. זה שזה מפוזר, יש בנהריה בית גברות בשכונת עין שרה. יש פה בשפרינצק, יש בית גברות. יש בירושלים, בכל מקום, בכל עיר ועיר בארץ, יש בית העלמין, יש בית הגברות. בשמיים זה מחובר לבית העלמין אחד. אין דבר כזה שמפורד. אז אם אישה הולכת על קבר של רבי שמעון בר יוחאי, ומדליקה שם לבן שלה או לאבא שלה, חס ושלום לא יבוא ולא יהיה, אז כאילו היא נמצאת על המצבה של הבן שלה. כך אומר הזוהר הקדוש. אז יש תקנה. התקשה אישה בוכה, עומד לי הרב, אני רוצה לדליק נר לבעלי. בוכה, כואב לי, מה, לא לדליק לו נר? אמרתי לה, בטח, סי לבבא סאלי, סי לרבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס. דווקא לציון לקבר שהוא קבור לבד. זאת אומרת, לא כמו רבנו ארי הקדוש, שבשביל להגיע לציון של רבנו ארי צריך לעבור דרך קברים. לא בצורה כזאת, שבאים לצדיק וזה רק צדיק. ואז אין לה את הסכנה הזאת של בית הגברות. עכשיו, סתם ככה, במאמר מוסגר, אני רוצה להגיד לכם שמי שלא מתוקן בברית, בדרך כלל רוב העולם, והוא רחום מחפר אבון, מקולקלים בעניין הזה של היסוד בברית, הזוהר הקדוש אומר שגם הם נדבקים בהם המזיקים, וזה צער גדול מאוד. לכן מי שרוצה להיכנס לבית הגברות, אני נותן לו עצה, ללכת למקווה לפני, להתוודות, לעשות וידוי, להפריש צדקה, ואז להיכנס לבית הגברות. ואחרי שהוא יצא מבית הגברות, שוב פעם ילך למקווה. עוד הפעם ילך לטבול. כי אם לא חס ושלום, נדבקים בו המזיקים, כל מיני רוחות טמאות, וחס ושלום, לא עלינו לא עליכם, מזיקים במעשה ידיו, ואם רוצה להצליח בעסקים, לא מצליח, ואם רוצה בזוגיות, בזרע של קיימה, בשלום בית, זה פוגם הרבה. נכון, שלוחי מצווה אינם ניזוקים, אבל במקום ששכיח הזקה, במקום שנמצאים שם המזיקים, אז זה לא פשוט. והוא רחום מחפר אבון, לכן עלינו לעשות הצעדים. מה לעשות? מי שרוצה להיכנס לבית הגברות, ילך לדבול במקווה, ייתן צדקה, יעשה וידוי, ואז הוא נקרא בעל תשובה, הוא נקרא צדיק. צדיק נכנס לבית הגברות, לא יזיקו לו. וחס ושלום תדעו נאמנה, מה העניין של בית הגברות? הזוהר הקדוש אומר, מי שרדף נשים, זנות, פריצות, כל האינסטגרם, פייסבוקים, כל הזנות והפריצות והנידה, כל הזוהמה, הגויות, נידה, אשת איש, בר מינן, כל העבירות הקשות האלו, רחמנא ליצלן, לאט לאט אנחנו נפתח, זה השיעור שלנו היום. וכל שאלה שיש, תרימו את היד, הרב לא הבנתי. על מה הרב מדבר? אני רוצה לחזור בתשובה, הרב. אחד הדברים שמעכבים את התשובה של האדם, זה אבו נידה, אשת איש, זרע לבטלה, הפלה וגויה.
חמישה אבונות, אנחנו נדבר היום, נפתח את זה, ננסה בעזרת השם לפרק את זה כמה שיותר, אבל זה המחסום של האדם בעולם הזה, זה הכל. וכל אחד יודע, צדיק נפש בהמתו, כל אחד יודע מה עובר עליו, ואיך הוא הולך מכילה מגבודכם, פתאום הוא נמצא, לא עלינו, לא עליכם, שותה קצת, מסתול, מריח קצת, כל מיני שטויות והבלים, כבר רוצה להגיע לעשות מעשה, מתקשרים, חפשים איזה פרוצה והולכים לזונה ועושים מעשה, ותדע לך, אח שלי היקר, הרבה זונות נשואות. נשואות. לא עכשיו, אבל לא ידעתי, והרב, אני צריך לבדוק לה את הפספורט. בדקו לך את הפספורט בעולמות העליונים, אח שלי היקר. צריך לבדוק לתעודת זהות, מאיפה אני יודע, מה אני שוגג, לא הרב, לא אח שלי היקר. הלכת לזונה, זונה נשואה, אשת איש. שבע שנים אתה מקבל, מפה לגיהינם, מפה לתאילנד. שבע שנים רעות, שמה שאדם יעשה לא יצליח. אמרתי 1,000 פעמים, יפתח 100 עסקים, 100 עסקים ימותו לו. מה שיתעסק, יאכל כפות של החיים שלו. בתי סוהר, מאסרים, גירושין, מחלות, אסונות. כל זה בא מהבית זונות, מכילה מכבודכם. זה מכילה מכבוד המקום. מותר להגיד את המילה הזאת זונה, כן? זה מילה שהיא כתובה בתורה, בגמרא וכו'. שאדם לא יהיה לו תמה, איך הרב אומר זונה? מישהו אמר לי, הרב, איך אתה אומר זונה בבית הכנסת? אמרתי לו, פתח גמרא במסכת שבת, בדף לגמרא אומר, למד ג', תראה רבי שמעון בר יוחאי אומר, גם זונות שמפרקסות זו לזו וכו' וכו', שם עיין בסוגיה הזאת. אז ודאי צריך לדעת, רבותיי, זונה, אמרתי, מי שהלך עם זונה צריך לעשות 4 תיקונים. אשת איש, נידה, גויה, זר על ותלה. מספק, אולי גויה. הרבה פרוצות לא עלינו לא עליכם, שהביאו אותם לא עלינו לא עליכם מכל מיני מקומות בעולם, לא ננקוב דווקא בעדה מסוימת שלא לפגוע חס ושלום, אבל יש כל מיני וכולי, והרבה גויות. אדם שבא על הגויה, אנחנו תכף נלמד את הדברים בדברי הזוהר הקדוש, נכשל בזר על ותלה, נותן את הזרע שלו ברחם של הנחש, ולא עלינו לא עליכם כמו שהנחש כרוך באדם, ככה הסית רחה, אטומה היא כרוכה באדם, ואז אדם רוצה להצליח בעסקים, לא מבין למה הוא נופל בשפיכות דמים, נופל בלא עלינו לא עליכם בכל מיני עבירות קשות, מחלוקות עם ההורים, מחלוקות במשפחה, למה הבית לא מסתדרים דברים, מה שעושה לא מצליח. אנשים תקועים שנים, שתדעו לכם. תקועים שנים, שנים, 10 שנים, 20 שנה, 30 שנה, 40 שנה, אנשים תקועים אותו דבר. למה? אבון גויה, נידה, זונה, הפלה, אשת איש. נראה את הדברים בפנים. לעניין הבית הגברות, רבותיי, אמרנו בסייעתא דשמיא, מלאך המוות, אומר הזוהר הקדוש, מלאך המוות נמצא עם חרבו שלופה בידו. סתם ככה בגדול, מלאך המוות בחוץ, החרב שלו נמצאת בתוך הנרתיק. סתם ככה שתדעו בעולם. ההנהגה האלוקית. אבל אומר הזוהר הקדוש, בבית הגברות, החרב של מלאך המוות היא שלופה, היא ביד שלו. לכן אדם שהולך בבית הגברות ומסתכל באישה בבית הגברות, אומר הזוהר הקדוש, סכנה גדולה ביותר שלא ימות באותו יום. עד כדי כך, למה? יש עליו כיתרו גדול מאוד בשמיים, ריבונו של עולם. תראה, הקביעה בן מהללל אומר, הסתכל בשלושה דברים, ואין אתה בא לידי עבירה, אדם מהעין, ואתה לאן אתה הולך? ולפני מי אתה עתיד ייתן דין וחשבון? במקום שאדם הולך אפר עם מוות עולה, במקום של יום הדין הגדול והנורא, מה זה יום המוות? כמה זה קשה, מה זה הגבורה, מה זה דין הקבר, חיבוט הקבר, כף הקלע, גלגולי נשמות, עולם הדמה, כמה נשמות עוברות, איזה צער, אין דבר כזה בעולם, אין צער כזה בעולם, רבותיי. יש ספר שנקרא שער הגמול, לרמב"ן הנחמני עליו השלום, ושם הוא כותב מפורש, שאם תיקח את כל איסורי העולם, כל האיסורים שיש בעולם, כך בן אדם שנשרף, נסכל, נדרס, נחנק, חתכו אותו, לא עלינו, לא עליכם, התעללו בו, קח את הדברים הכי קשים בעולם, לא עלינו, לא עליכם, לא יבוא ולא יהיה. שים את זה בקפצולה אחת, כדור אחד, תבלע את זה, תרגיש פצצות. בורא עולם ייתן לך כוח לחיות ולסבול. זה לא אפילו רגע אחד על איסור קל שבקלים מן התורה בגיהינם. שתבינו מה זה, רבותיי. ורבי מאיר היה בוכה. קשה דין הקבר יותר ממדינה של גיהינם. ואיך אדם יוצא מהבית בלי תפילין, מגיע שבת, מדליק את הסיגריה, מה שנקרא לא רואה בעיניים, והוא רחום מחפר אבון. באמת בסופו של דבר לא רואה בעיניים. כן, והוא רחום מחפר אבון. איך אדם יוצא בעולם, שם פס, נשים, מסתכל בנשים, אישה עוברת, אשת איש, מסתכל, שוטף את העיניים. אח שלי יקר, היית עם אשת איש? אתה יודע מה זה להסתכל על אשת איש? הרב, אבל לא ידעתי שיש אשת איש, תראה איך היא מתלבשת, כמו ילדה בת 16. כולם בחוץ והוא רחום מחפר אבון. ומה יהיה עם העיניים האלו? כמה פעמים סיפרתי לכם על ציון, ציון מקריית ים, ציון זכרונו לברכה.
הנה בסייעתא דשמיא, חברים מכירים מקרוב, מקרוב, קרוב, קרוב. ציון זיכרונו לברכה, שנרצח. שמתו עדן, צורה בצורה חיים, אמן. שבא בחלום לבטל, בת אח של אבא שלי. בא אליה בחלום בארבע לפנות בוקר, היא נכנסה אליי לישיבה בהיסטריה. כולה בהיסטריה. בוכה, אומרת לי, הרב חייב לעשות תיקון לציון. 3 חודשים אחרי שהוא נפטר. תראו, איזו זכות הייתה לו בכלל לבוא בחלום. לא כל אדם זוכה לזה. היא רואה אותו לבן, לבן, כולו אור. היה בעל תשובה ציון, זכרונו לברכה, תלית קטן, 3 תפילות ביום, שומר שבת, תפילין. עשה תשובה, ברוך השם. אבל העיניים הוא לא זכה. בוטה, שתבינו מה זה כל האינסטגרמים, כל הפייסבוקים, כל התמונות, כל הסרטים הלא צנועים, רבותיי, שתבינו משהו. זה קשה בעיניים, זה הדבר הכי קטלני בעולם. יצר הרע ייתן לאדם לעשות הכל בעולם, בין איש, בין אישה, ולתת לו לפגום ולראות בעיניים שלו פגמים קשים מאוד. ואז מה יקרה? בעולם הבא הוא יהיה עיוור. רבותיי, זה מפורש, יש ספר שנקרא פרי אליעזר. פרי אליעזר של אחד מגדולי המקובלים. ויש שם גם מאמרים מרבי ישראל מאיר מרדין, בעל המשנה ברורה, קודש קודשים, מתן האלוקי, הכהן הקדוש. זכותה מגן עלינו, אמן. והוא אומר, כגודל העלתה, כמה שאדם פגם וקלקל, בן אדם סוגר את עצמו בחדר, שם אוזניות, מחזיק את המכשיר הזה מול הפנים שלו, זה נגמר זה. זה מאפס, אני קורא לזה לקבל כדור מאפס. מה זה, זה איזה אבדון, איזה דבר קשה ביותר, אף אחד לא רואה אותך, אתה חושב שאף אחד לא רואה אותך. קורות ביתך יעידו, אבן מקיר תזעק, האבנים זועקים. האבנים זועקות. העיניים של האדם, רחמנא ליצלן, זה כל האור לעולמות העליונים. צדיקים יושבים מטרתיהם בראשי ונהנים מזיו השכינה. תראו מה הגמרא אומרת, שכל העולם הבא של האדם זה העיניים שלו. ויצר הרע מלית את האדם, נותן לו לראות ראיות אסורות בתוך המכשיר הזה, קטלני ביותר. ונאמנה, אני אומר לכם שכל הפרנסה שלכם זה בעיניים שלכם. כל העשירות זה בעיניים. שאדם ישמור על העיניים שלו, השם יזמן לו פרנסה בשפע. תבחנו אותי. בדוק, חודש, 30 יום, עגול, אני שומר את העיניים שלי. וואלה, לא רואה פריצות. בהבטחה, תראו איזה פרנסה תהיה לכם. אתה עושה עסקים, עניינים, אתה לא תבין איך בורא עולם פותח הים של דלתות. למה אתה מוריד את העיניים? אתה יודע מה זה להוריד עיניים? מה זה אדם שמוריד את העיניים, עוברת בחורה פצצות? לא צנועה. אתה יודע מה זה להוריד את העיניים באותו רגע, תגיד, ריבונו של עולם, אבא, אני אוהב אותך, אני לא מסתכל עליה. אבא, אני אוהב אותך, אבא. וואלה, יסרפו 1,000 כמו, אני לא מרים את העיניים. לא מרים את העיניים, אני לא מסתכל. ואיזה ניסיונות לפנים, פצצות. אין מי שלא עובר את הניסיונות האלו. מרב הכי גדול עד להכי קטן. כולם עוברים ניסיונות. שמירת העיניים זה לא קניין, זה לא כמו שבת. היום, מנחם בן זהב, אנוכי עבדכם, יבוא בן אדם. הנה פה ספר תורה באחד, אני מעיד עליי שמיים וארץ. יבוא בן אדם, ישים לי 100 מיליון דולר. 100 מיליון דולר. יגיד לי, בוא הרב, בוא תעלה על אותו 10 מטר. תניע את האוטו, סע 10 מטר, קח 100 מיליון דולר. וואלה, מחילה, כן? אי אפשר להגיד במקום הקדוש הזה, נגיד את זה במילה יפה, אני עושה על זה קטנים. במילה יפה. יש מצב לחלל שבת? 100 מיליון דולר. אין מצב, אין אהבה אמינה כזאת. זהו, זה בלב שלי, זה גמור. שבת כל החיים עד המוות. אין מצב לחלל שבת. שבת זה קניין. אבל העיניים אין קניין. תראו מה ההבדל. ים של מצוות. תפילין זה קניין. לא יעבור על היום. אני קם בבוקר, לא אוכל, לא שותה. לא מדבר עם אנשים, אף אחד שלא מניח תפילין. זה קניין בנפש שלי. אי אפשר בלי זה. אני מת. בלי שבת, בלי תפילין, בלי תפילות, אדם מת. אבל שמירת העיניים, אחים יקרים, אני אומר לכם. זה ניסיון של כל רגע. עכשיו תילקתי את האוטו, ירדו בנות מאיזה מיניבוס, לא יודע מה, מאיפה באו, מאיזה טיול, כאילו חוף הים. הלכתי ככה, הורדתי את המשקפיים, עצמתי את העיניים, מבטיח לכם נאמנה. הכנסתי בפינה של איזה אוטו, קיבלתי מכה בברך. מכה טובה ככה, עונג שבת, אתם יודעים. אמרתי, השם, כפרה עליך, אבא, אני אוהב אותך, אבא גדולה. הכל טוב, כפרת אבונות. צריך לתקן כל החיים זה העיניים. וכל החיים זה ניסיון. אין דבר כזה, תגיד, זה קניין. אין קניין בעיניים. בעיניים זה כל החיים, ותמיד יבוא לך ניסיון עם השכנה, קופת חולים, בבנק, בדואר, משפחה, באים להתארח אצלך שבת, כל מקום. תמיד יצר הרע רוצה לקחת את העיניים. העיניים של האדם זה העולם הבא שלו. כתבתי חיבור פעם על העיניים, והשם העיר לי חידוש עצום. פרנסה בפרנסה, מי לא רוצה פרנסה? כולם רוצים פרנסה.
כל אחד רוצה להסתדר, רוצה פרנסה, רוצה להצליח בחיים. כתוב בתהילים, מזמור אשרי יושבי ביתך, עיני כל אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו, נותן להם את הפרנסה. מי כנה בצים, עד קרני רעמים, קודשה ברך הוא זן ומפרנס. פותח את ידיך, מסביע לכל חי רצון. פותחים את הידיים וצריך לכוון, שהשם זן ומפרנס, מי כנה בצים, עד קרני רעמים. זה מרן שולחן אור בסימן נון ג' מביא מרן. מי שלא כיוון, לא יצא. צריך לחזור עוד הפעם על הפסוק, ושוב פעם לפתוח את הידיים ולכוון שהקדוש ברוך הוא זן ומפרנס מקנה ביצים עד קרני רעמים. אז מה אנחנו אומרים? עיני כל אליך יסברו, שהעיניים שלנו אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם ואיתו. אבל אם עיני כל אליה יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם ואיתו, זה רמז מהתורה. אמרתי לכם, פרנסה בעיניים של האדם. יעבוד, לא יעבוד, יעשה עסקים, לא יעשה עסקים. הפרנסה, כתוב, מתישרי, התישרי חוץ מתישרי. קודשא בריך הוא גוזר על האדם פרנסה. מי ששומר על העיניים שלו, יראה שפע גדול, אני מבטיח לכם. חודש ימים תנסו אותי. חודש עגול, שמירת העיניים חזק. אני מוחק את הפייסבוק, קבל עליי הרב, ליום הדין, לראש השנה אני מוחק את הפייסבוק. כל הזונות, כל הפרוצות, כל הסיטרה אחרא, אני מוחק את הכל. כל האינסטגרם, הרב, אני מקבל עליי לכבוד אלוקי השמיים. מי שירצה בסוף לקבל על עצמו, לקום, לעמוד על הרגליים פה במקום הקדוש הזה, למחוק את האינסטגרם, את הפייסבוק, אני מבטיח לו פרנסה עד בלי די. מבטיח שיש עוד, יתקשר, יגיד לי, הרב, אני רוצה לתרום לישיבה. וואלה, רוצה להיות שותף שלך בישיבה, הרב. בעזרת השם, זה בדוק ומנוסה, תבחנו אותי. מי שיקבל על עצמו שמירת העיניים. פעם אמר לי מישהו, אומר לי אחד התלמידים, ככה מתחזק, בחור שהגיע מנתניה, הגיע לישיבה, הוא אומר לי, הרב, שמירת העיניים, זה משפחת אבוחצירא, זה לא לנו, הרב, זה לבבא סאלי, הרב, זה למשפחת פינטו, זה לרב, רב, זה לרב כדורי, לבבא סאלי, לרב בן טוב, צדיק המזוזות, זה לא לנו. איך השם שלך, אח שלי? מרק. מרק היקר, שאלה, הציווי שמירת העיניים על הבבא סאלי ועל מרק, זה אותו דבר, או שזה לבבא סאלי? לא, רבי. לא, אח שלי גיבור. לי, למרק, מנחם, בבסלי, אותו דבר. אותו ציווי, אח שלי היקר. איפה זה כתוב? פרשה שלישית, בקריאת שמע. דבר אל בני ישראל, כן, ואמרת עליהם, וכו' וכו', ובהמשך, לא תטורו אחרי לבבכם, ואחרי עיניכם, דבר אל בני ישראל. לא דבר לבבסלי. לא דבר לצדיקי וחסידי הדור. דבר אל בני ישראל, ואני אומר לכם שכל הצרות של האדם מתחיל מהעיניים. האדם לא יכול לפגום ברית אם הוא לא פוגם בעיניים. מי שרוצה לשמוע את הברית, הרבה אומרים לי, הרב, איך אפשר לשמוע? תראה, יצר הרע בוער אש. איך אפשר לשמוע את הברית? אתה צודק, אח שלי יקר. מי שהולך בחוץ כמו איזה ממטרה, איך ישמוע את הברית, אח שלי? לא ישיר בחורה שהוא לא מסתכל עליה. תראו אותו איך הוא עומד, גם בלי חשומה. כל העולם מסתכל עליו, הוא מסתכל עליה, כאילו הם לבד בעולם. הלו, אח שלנו גיבור, לא נעים, יא סמוי, יא עטביה, יא מלשין, יא שוטר, יא קצין. לא מתאים כפרה על הצורה שלך. כל העולם רואה אותך, תראה איך אתה מסתכל עליה. כן, אח שלי יקר. מה צדיק? אין בעיה, בסדר. כן, אח שלי יקר. מה אח שלי? אין בעיה, אח שלי יקר, אמת נשמה. אתה יודע איפה גדלתי אח שלי? בקריית ים. היה לי הרבה אינסטקטיבי, אתה מבין? כבוד הרב. שנייה רגע, אני איתך. אז אין בעיה אח שלי, אחר כך שיאנסו אותו שלא יבוא בטענות. אח שלנו גיבור, זה פרוטוקול. אח שלי יקר, תקשיב טוב, זה פרוטוקול שאין כדוגמתו. אני רוצה שתדע את זה, נשמה. נאמנה רבותיי, אתם יודעים איפה אני מקבל כפות? אצל רופא שיניים. אני מנחם בן זהבה. בעולם יודע נאמנה. אני שוכב אצל רופא שיניים, הוא מקרב לי את הפרוז'קטור לפנים, אני נזכר בזוהר הקדוש. ויצאו מחטים ביום הדין, תראו מה אומר הזוהר, ונכנסו בתוך העיניים של האדם. אחד הדברים הקשים, מי שיכול לקחת מחט לדחוף אותה בעין, תראו מה אומר רבי שמעון בר יוחאי, קשר עם מה למת יותר ממחט לבשר החי. אומר רבי שמעון בר יוחאי, להוציא את הראיות האסורות שאדם ראה, צריך מחטים. צריך מחטים מיוחדים שרק אלוקי השמיים יודע לעשות אותם. זה האולטרות, זה האש. זה אש רוחנית
שהיא נכנסת בתוך העיניים של האדם. לנקות לו את העיניים, לתאר לו אותם. כי כל השכר לעולם הבא זה בעיניים אח שלי. לא בפה, לא באף, לא באוזניים, זה בעיניים. פה בעולם הזה אתה נהנה בפה. אוכל, שותה, מסתלבט בפה. מריח ריח טוב, חזק וברוך. לעתיד לבוא רבותיי, אומר הזוהר הקדוש, תראו מה זה העיניים. רק בעיניים אדם יוצא זכאי בדין. אני מעיד עליי שמיים וארץ פה במקום הקדוש הזה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אם אדם יקבל על עצמו שמירת העיניים. רק בעיניים הוא עובר את הדין, הוא מקבל שנה פוריה. מה שאתה רוצה אח שלי היקר, תעשה חוזה עם בורא עולם, ריבונו של עולם. אני מקבל עליי לשמור את העיניים, אני רוצה אישה. קבל עליי לשמור את העיניים, אני רוצה בן זכר. קבל עליי לשמור את העיניים, אני רוצה פרנסה. תבחנו אותי. זה רבי שמעון בר יוחאי מבטיח בזוהר הקדוש. דר הזד הגלגולה, זה סוד הגלגול. שכולנו באנו כמעט על העניין של העיניים. והכל זה בעיניים. כתוב בתורה, היה הקדשה, זה בעיניים. אומרת הגמרא, צדיקים יושבים מטרתיהם בראשיהם הכתרים, ונהנים מזיו השכינה הקדושה. איך נהנים מזיו השכינה? דרך האוזניים, דרך האף, בערי, איך נהנים? העיניים, חזק וברוך. בעיניים. לכן אומר הבן אישך הקדוש, ואתה תילחם על ראיית העיניים, כחוט השערה. תיזהר אפילו על ראייה של כלום, אח שלי היקר. כי תדע לך שהתיקון הנשמה שלך בעיניים. ואז שאנשים מתקשרים, אומר לי, כבוד הרב, ראיתי קרי בלילה. מה הדין אח שלנו גיבור? מה זה נקרא, פוגם בידיים? מי שרואה קרי בלילה זה נקרא פוגם בידיים? או שהוא אנוס? איך השם שלך עם הכובע? אדידס. דניאל היקר, מה אח שלי גיבור? מה אומר? אדם שחולם חלום, בא הגיע לקרי. קם בבוקר מחילה מכבודכם, רטוב, זרע לבטלה יצא לו. בלי אישה. רק המחשבות, מה שקרה וכו'. זה נקרא כאילו פגם בידיים, ממש כמו אדם שנמצא עכשיו לא עלינו לא עליכם, מחילה מכבודכם, באמבטיה ופוגם? לא. זה אותו אחד, אותו דבר? לא. מה אתה אומר? בידיים. אלוהים הוא שומר העיניים או לא. אח שלנו גיבור. הוא לא שולט בזה. אז בוא תשמע איך הוא שולט בזה. אומר הבן אישך הקדוש, איך קוראים לך? יעקב. יעקב היקר, הנה הוא נתן תשובה. ותראו, לא סתם הוא נתן את התשובה. קוראים לו יעקב. הבן ישחי מביא את זה בשם הבן שלו. איך קראו לבן של הבן ישחי? יעקב חיים. יעקב חיים אומר, אדם שלא שומר על העיניים שלו, אדם שפוגם בעיניים והולך ברחובות ומצלם את הכל, ומסתכל בנשים לא צנועות, ורואה קרי בלילה, זה כאילו הוא פוגם בידיים, רבותיי. הוא צריך תיקון. רבותיי, שתבינו, כל החיים שלנו זה על זה. למה אתה סובל? פגם הברית. למה לא התחתנת עדיין? פגם הברית. למה לא זכית לילדים? פגם הברית. למה מזל סגור? פגם הברית. אחד עם גויה, אחד עם נידה, אחד עם זונה, אחד עם אשת איש. כל אחד איפה הנפילה שלו. אבל המסגר הרוחני של האדם זה פגם הברית. זרע לבטלה, זרע בר מינן. מזל מוציא, זרע לבטלה. מזל זה רע. המזל מתהפך. ונהיה לרע, לא עלינו, לא עליכם. תסתכלו מה אומר המדע, למי שלא ראה את זה, חובה לראות את הדבר הזה, בכל מיליליטר של זרע, אתם רואים את הטיפה הקטנה הזאת? בכל מיליליטר של זרע, יש 120 מיליון תאים. 120 מיליון תאים. פעם אחת של זרע, לבטלה, יש מיליארדים. וזה דברי רבי שמעון בר יוחאי. אומר הזוהר הקדוש, כל מי שנכשל באבון זרע לבטלה, כאילו מביא מבול לעולם. עידן? או אלירן? כולנו צריכים לתקן, לא להענש, אתה צודק. אמת. איך השם שלך, צדיק? אליהו. אליהו היקר, לא סתם, שימו לב, הנה אנוכי שולח לכם, אם לפי מה שאתה אומר, כולם חס ושלום. אשריך, הלוואי ויצחקו רבי אליהו. רבי אליהו, הלוואי ויצחקו בעולם הבא, רבי אליהו. מציאותי צריך תשובה, אליהו. בשביל זה אנחנו פה. צריך תשובה, לא. צריך תשובה. במקום שבעלי תשובה עומדים, רבי אליהו, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. אתה מבין את זה, רבי אליהו? אם אני בשמיים, מנחם בן זהב, הטיפה סרוחה. אם אני נקרא בעל תשובה, אני לא יודע לפני בורא עולם. רבי נחמן מברסלב אומר
שהאדם לא ידע אם הוא בעל תשובה שלם ומושלם לפני האלוקים, עד שהוא יגיע לאלוקים. ובורא עולם יעיד עליו, בבית דין של מעלה. אבל אם נגיד שאני בעל תשובה, נגיד, שאני בעל תשובה אמיתי, רצון שנזכה, אמן כולנו, אמן. אז אפילו צדיקים גמורים לא יוכלו לעמוד לידי. למה? כי הם גדלו במאה שערים. אני גר היום במאה שערים. אתם יודעים איך נראה מאה שערים? כל סגור מוסוגר. בחורה לא יכולה לעבור שם. בחורה שתיכנס לא צנועה, סוקלים אותה. לא משטרה, לא צבא, לא שום דבר לא יעמוד מולה. הם מוסרים נפש ומזהירים, יש שלטים בכניסה. היזהרי, אל תיכנסי לרחוב שלנו שלא בלבוש צנוע. אתם מבינים מה קורה פה? הם שומרים על עצמם, רבי אליהו, זה לא גרוע. אשרם ישראל, מזהירים, את רוצה לבוא לפה? את רוצה לבוא לפה, אליהו? אתה לא בקריית ים נשמה, בקריית ים על החוף תלך איך שאתה רוצה. תגיע למאה שערים, תתחבא את המקום, המקום קודש קודשים. כל גדולי ישראל יצאו משם, אחי היקר. כל גדולי ישראל יצאו ממאה שערים. אז צריך לחבא את המקום הזה. זה מקום של תורה. זה הכותל השני בקדושת מקום. שתבינו, המקום הקדוש בעולם זה הכותל. אחריו זה מאה שערים. קודש קודשים. והם מבקשים ומזהירים לא להיכנס למקום שלנו בלבוש לא צנוע. רוצים לשמור על העיניים, רוצים לשמור על הילדים. אשרם ישראל, מוסרים נפש. מתים על קידוש השם. אני לא מדבר על אבנים, באדם, לקבל אותו זה, חיילים, חס ושלום. מוחה בדבר הזה. אבל לבוש צנוע שבחורה מגיעה למקום, תכבד את עצמה ודאי, ותשמור על העיניים של עם ישראל. זה לא מקום של מצד הגאווה. זה לא מקום של חס ושלום, של פריצות. לא, חס ושלום. חס ושלום, אני לא מדבר על דברים של וכו' וכו'. ודאי, חס ושלום, לא לפגוע בשום אדם בעולם. כמו שהיא אסור לה לפגוע בעיניים של עם ישראל, ככה הם אסור להם לפגוע בה וכו' וכו'. מה שכן אני אומר, מתייחס לרבי אליהו. רבי אליהו אומר, אז לפי השיטה שלך הרב, כל מיליליטר של זרע, 120 מיליון תאים. פעם אחת של זרע לבטלה, זה מיליארדים. ואם תשאלו אותי הרב, מאיפה אתה יודע את זה? מאיפה אתה יודע שאדם נפטר מן העולם, יהיו מלא ילדים? אתם יודעים מאיפה אני יודע? בערים, איפה אני יודע? מהזוהר הקדוש. וחוץ מהזוהר הקדוש, אתה יודע עוד מאיפה אני יודע? סיפור חיים שבא... סיפור חיים, הייתי מת. היה לי קרב יריות בבלגיה, באנדוורפן. רבי אליהו, אתה מכיר את אנדוורפן? אני ברחתי מארץ, רבי אליהו. הסתבכתי בתיקים פה בארץ, היה לי ארגון שמוציא יהודיות מערבים. זכינו לעשות הרבה תיקונים, עונג שבת, הרבה דברים טובים. לאינדיאנים, והוצאנו עשרות בנות מערבים, עשרות בנות. וברוך השם, התגדל והתקדש שמרבה, בסוף התפוצץ איזה בחור טוב שהיה איתנו בחבר'ה, בחור קטלני, דיבר על כולם, חבל על הזמן, והוא רחום, יחפר אבון. איך שלא יהיה, הגעתי למצב שאני חייב לטוס לחוץ לארץ. ברחתי מקריית ים, הלכתי, גרתי באלת, הייתי מתחבא באיזה דירה, בכל מיני מקומות, אבל לפני שטסתי הייתי באלת. הייתי באלת, טסתי לבלגיה, לאנדוורפן, שם התערבבנו וכו' וכו'. היה שם בלגן עם צ'יצ'נים, אלבנים, יוגוסלבים וכו' וכו'. נפגשתי עם איזה צ'יצ'ני, היה איזה מהלך של עסקה מאוד גדולה, לא ניכנס, זה ארוך. בן אדם הוציא כלי, הוצאתי כלי, המקום הקדוש הזה יעיד שיתגדל ויתקדש שמרבה, תקשיבו טוב מה אני אומר לכם. הייתי ממנו מרחק מפה למצלמה, רבותיי. ככה עם יד, גוף, יותר קצת, 2.30, פרוטוקול. 2.30 מטר, יורים אחד בשני. בום, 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 כדורים עוברים לי ליד הראש. מרגיש חום של כדורים, הבן אדם קבל מני 5 כדורים. בבטן, בחזה, ביד, בזה. 5 כדורים, צ'יצ'ני גדול, רוסי ענק, לא נופל. הבן אדם לא נופל. מרגיש את החום של הכדורים. אני שם יד על הראש, אני מסתובב, אני מקבל כדור פה בריאה מצד שמאל. אני בא לרוץ, אני מקבל כדור מצד ימין, אני בא לרוץ עוד קצת, אני מקבל כדור. קיבלתי 2 כדורים, אחד מצד שמאל, אחד מצד ימין, באתי לרוץ, נפלתי. שכבתי על הרצפה, על הכביש, שוכב על הגב, הייתי מחרחר ככה. כאבים תופת, פצצות, הדליקו לי אש בתוך הגוף. כלי היוצא, רותח מהכלי, הסתובב לי בתוך הריאה, כאבים תופת, בא אליי צ'יצ'ני מלמעלה, יעידו שמיים וארץ שהתגדל והתקדש שמרבה, עם הברזל, כולו פצצות, נוטף דם, שפריצים של דם, שם לי את הכלי בראש ולוחץ, לוחץ, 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 ולא יוצא כדור. יעידו שמיים וארץ במקום הקדוש הזה, בית השם, יתגדל ויתקדש שמרבה, כך היו הדברים. 10 שניות, 12 שניות, נפל. נפל לידי, התפזר לו אדם בגוף. היה לו
היה לו מעצור, אין עוד מלבדו. אחד היה לי פה בקריות, שם יודע נאמנה, בן אדם שם לי כלי, ויהיו אותי כיפה אדומה, באיזה מהלך, שילמו כסף וכו' וכו'. ויהיו אותי פה לאיזה מהלך, יצא בן אדם מכניסה, שם לי כלי בראש, לוחץ, לא יוצא כדור. לא יצא כדור, טסתי לחוץ לארץ, זה למי שחושב שאולי לא שימנו את הכלי, ואולי הברזל היה מלוכלך, אולי ישן, אח שלי היקר, בוא קח עוד סיבוב. אין ישן ואין נתפס שבורר עולם רוצה לעשות מעצור, הוא יעשה מעצור. אנחנו ירינו בכלים שישנו בתוך החולות. אתם יודעים מה זה? בחול לא מחוסה. כלי לא מחוסה בכלל. כלי נמצא בתוך חול, אני מוציא, נקי אותו ככה, מיד עושה לו, אני מדורך, אני משחרר מחסנית. גלוי וידוע לפני בורא עולם. איזה מעצור? שבורא עולם רוצה שזה יצא, זה יוצא. שבורא עולם לא רוצה, זה לא יעזור שום דבר בעולם. לכן כתוב מפורט, צדקה תציל ממוות. אתה רודף צדקות מנחם בן זהבה, שהברזל יהיה בראש, לא יצא כדור. למה? כי כך פסק מי שאמר והיה עולם. אדם שירדוף צדקות באותו יום לא ימות. וזה זוהר מפורש. בפרט אדם שפגם ברית, צריך לפזר כמה שיותר צדקות. כל מקום, בעיקר כוללים ותלמודי תורה ובתי כנסיות. זה העיקר, לעשות צדקות עם עמלי תורה, עם בני תורה. שהתורה שלהם תאיר עליך ויהיה לך תיקום גם הברית. שעיקר תיקון היסוד זה עסק התורה הקדושה. שאדם עושה צדקה לא יעבור עליו יום אחד בלי צדקה. תקשיבו טוב מה אני אומר לכם, שלא יעבור עלינו יום אחד בלי צדקה. בקיצור רבותיי, אני שוכב ברצפה, כאבים תופת, הצ'יצ'ני נפל לידי, עצר אותו, what you need help, what happened, you need to help, הוא שם, מתקרב אליו, שם לו את הכלי בראש, הוא אומר לו, take me now, hospital, if no I kill you. שם לו את הכלי בראש, אומר לו, קח אותי עכשיו בית חולים, לא, אני הורג אותך. בן אדם אסף אותו, לקחו אותו לבית חולים. רבותיי, נשארתי בתוך שלולית של דם, תקשיבו את הנקודה הזאת של המוות. אין גבר שיחיה ולא יראה מוות. הייתי בגיל 22. גיל 22, רציתי להתחתן עולם. זה היה החלום שלי. זכות לבן זכר כבר, שיגיד עלינו קדיש, נשאיר משהו בעולם, לפני שתעף לירח, בסייעתא דשמיא, לפחות אם אתה חי את החיים האלו, שיהיה לך גרנטי. איזה גרנטי? בן זכר, ילד שיגיד עליך קדיש, כי אם אדם נפטר מן העולם ואין לו ילדים, חס ושלום, חס ושלום, זה צער שאי אפשר לתאר אותו. והוא רחום מחפר אבון. איך שלא יהיה רבותיי, בתוך שלולית של דם, אמרתי שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, בתוך כל החרחורים שאני מחרחר, כאבים תופת, אמרתי ריבונו שלם, חטאתי, אביתי, פשעתי, אני מתחרט חרטה גמורה על כל מה שפגמתי וקלקלתי, עשיתי תשובה. יש עניין לפני המוות, שאדם יתוודה. מי שיהיה לו את הכמה שניות האלו, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. זה עניין גדול מאוד מאוד, וכמה דקות, שתי דקות, שלוש דקות, אני לא יודע להגדיר את זה, התנתקתי מהגוף. רבותיי, מקטע שאני מרגיש פצצות, כאבים תופת, יצאתי מהגוף, אני מרחב באוויר בגובה של 2 מטר, בתוך מנורה, אור אין סוף, מנורת פלורוסנט, אור לבן, אבל פי מיליון מהאור הזה שאתם רואים, ואני בתוך האור הזה, ואני מרחב באוויר, ואני רואה את כל החיים שלי רצים, אופנועים, סוסים, ים, מועדונים, בילויים, כל מה שעברתי בחיים, מגיל קטן עד להריות, בום, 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 עד למוות, אני רואה את כל החיים רצים, הכל רץ. אני מנסה להבין מה רואה את מה. רבותיי, אני מנסה להבין מה רואה את מה. אני מסתכל, אני רואה את הגופה שלי על הרצפה. אני לא מול המראה. איך אני על הרצפה? אני מנסה להבין מה רואה את מה. לאט לאט אני מתחיל להבין ונופל לי שנוריתי, וזהו, אני מת. נוריתי ואני מת. ולאט לאט אני מתחיל להסתכל על עצמי, אני רואה את עצמי כולי אור, לבן, רוח. אני מנסה לגעת ככה בידיים, והידיים עוברות ככה. ממש. אני עושה ככה להרגיש, אני רואה את הידיים, אור לבן, אני רואה את הזרועות, הידיים, הגוף שלי שם, בתוך שלולית של דם. אני מסתכל על עצמי להבין מה רואה את מה, אני מסתכל, אני רואה את עצמי כולי אור לבן. מנסה לגעת בידיים, אני עושה ככה, והידיים עוברות ככה. מנסה לגעת ביד, והיד עוברת. מנסה לגעת ביד, אני עושה ככה באוויר. אני רגיל לחומר, אני לא רגיל לרוח. אני עושה ככה וממש, היד עוברת יד בתוך יד. מנסה לגעת ביד, והיד עוברת בצורה כזאת. מנסה לגעת בגוף, היד שלי נכנסת לתוך הגוף ונעלמת בגוף. אני מתקרב עד לרופאים, עד לרופא, אני מנסה לגעת ברופא, היד שלי נכנסת בתוך הגוף של הרופא. רוח! אני לא מצליח, הם לא מתייחסים אליי בכלל. ואז מה קורה לי באותו זמן? אני מרגיש כוח אדיר. אני מרגיש כוח אדיר שמושך אותי למעלה, האור הזה. חזק, אבל חזק מאוד, אני כבר לא הרגשתי כאבים, רבותיי, באור הזה, שיצאתי מהגוף, לא הרגשתי כאבים. כאבים שהיו לי, כבר לא הרגשתי אותם.
אבל הרגשתי פחד שאי אפשר לתאר אותו. אני מרחב באוויר, אני רואה את הגופה על הרצפה, היה לי צער שלא התחתנתי, לא זכיתי לילדים. היה לי צער גדול שלא זכיתי לתשובה שלמה. לא מספיק כיפה ותפילין לבד, לא מספיק. ממש הרגשתי כאילו אני לא עושה כלום. אתם יודעים באיזה מצב הייתי? הייתי 3 תפילות ביום, לא מוותר על תפילה. 3 תפילות ביום, כל לילה אני לומד דף יומי. הייתי לומד דף גמרא, גם אם לא הייתי עם הרב, הייתי לומד את זה לבד. גורס את זה, ידעתי שצריך לגרוס את זה. הייתי מביא להם את הפיצות, עושה צדקות לדף היומי, ככה הייתי מושך את כל הילדים לשם, כל הילדים בבלגיה. לומד דף יומי, 3 תפילות ביום, תלית קטן מתחת לבגדים, כיפה הייתה בכיס, כל דבר הייתי עושה תילת ידיים, בקעת המזון, ברכות, הכל. שומר שבת, כל השבת הייתי בבית כנסת. רבותיי, במוות הרגשתי כאילו לא עשיתי כלום. הזוהר הקדוש אומר שיש הבדל שמיים וארץ לבין אדם שזוכה ללמוד כל יום כמה שעות, לבין אדם ששומר תורה מצוות בלי תורה. לא לומד תורה. רבותיי, מה העבירה הכי חמורה בתורה? איך השם שלך רבנו? אביחי היקר. אתה נראה לי עוקב אחרי השיעורים שלנו. נראה לי שכבודו יודע את התשובה. הצדיק מתמיד, המתמיד. השם ישמור עליך, יגזור עליך חיים טובים, אמן. אביחי, אתה נשוי? השם יזכה אותך לאישה טובה, אמן. אני אקדש אותך וימול את הבנים שלך, אמן. ביחד עם בורא עולם, אמן. איך השם שלך, צדיק? רבי שמעון היקר. שמעון צדיק, מה העבירה הכי חמורה בתורה? אשת איש. אשת איש. קטלני ביותר. ישר הביא פצצה. אבל זה עדיין עוד לא חמור בכל העבירות שבתורה. כיבוד הורים. רגע, שנייה. אומר יהרג ואל יעבור, ישימו לבן אדם כלי בראש, ולא בוא תעשה את העבירה, צריך למות ולא ללכת עם אשת איש. אבל רבי שמעון, שמעון, זה עדיין עוד לא הכי חמור בתורה. יש עבירה יותר חמורה מאשת איש. רגע, שנייה. רגע, שנייה, באצבע. בואו נעשה את זה באצבע. בערי, רגע, זה סוד. כן. הורים, כיבוד הורים. מה זה הצער שהאדם מצער את אמא ואת אבא? קטלני ביותר. אני הכרתי הרבה אנשים, רבותיי, שלא זכו להתחתן, בני 50 ופלוס, רק על מילה שאבא אמר לו, אישה, אללה, לא תתחתן כל החיים. זהו. יודעים איזה טיל זה? אמא בוכה. בצער גדול. וכשהיא בצער שאתה מצייר אותה, לפעמים היא במצוקה שלה, היא מוציאה מילים. שיקרה לו ככה, שיהיה לו ככה. מסכנה, הוא רחום מחפר אבון. אתה יודע מה זה המילים האלה שיצאו לה מהפה? והוא רחום מחפר אבון. קטלני ביותר, צריך לעשות תשובה על כיבוד הורים. ומי שההורים לא בחיים, צריך לקחת 10 אנשים לבית הגברות, על הקבר שלהם, להגיד ריבונו של עולם, חטאתי, עביתי, פשעתי לאלוקי השמיים ולהורים, הנמצאים הגבורים פה. ואני מבקש מכילה, סליחה וחפרה. ו10 אנשים שעומדים שם יגידו לו מחול, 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 מותר, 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 שרוי, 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 ואז יהיה לו פתיחת מזל. אבל כל זמן שההורים הקפידו עליו, המזל לא ייפתח לו. אם אמא קיללה אותו, אבא קילל אותו, והם לא בני החיים, צריך לקחת 10 לבית החיים, לבית העלמין. אם ההורים חיים, צריך לבוא לפני אמא, להתכופף, לנשק לה את הרגליים, להגיד לה, אמא, אני מבקש סליחה על הכל. אמא, אני מבקש סליחה על כל מה שגרמתי לך לבכות, על כל מה שציירתי אותך, אמא, החיים שלי. מתי אתה תבין את זה? שתשטוף מצבה, אתה תבין כמה אמא יקרה? אז אנשים מבינים, והוא רחום מחפר אבון. כיבוד הורים זה עבירה חמורה מאוד, אבל עדיין לא הכי חמור. אומר פה עבודה זרה, קטלני ביותר, אין לו חלק לעולם הבא, עבודה זרה. גם עדיין לא יותר חמור. יש משהו יותר חמור. חילול שבת, אדם שלא שומר שבת, אין לו חלק לעולם הבא. תמיד אני אומר לכולם, אח שלי היקר, אתה קורא תהילים, אתה מניח תפילין, אתה עושה קריאת שמע של המיטה, אבל עדיין לא שומר שבת, עזוב את הכל, אל תעשה כלום, שמור שבת. שבת זה הכל. בלי יד אפשר לחיות, בלי רגל אפשר לחיות, לא עלינו, לא עליכם. בלי לב אי אפשר לחיות. אז הלב של עם ישראל זה שבת. אז מחללי המות יומת, מות בעולם הזה יומת לעולם הבא. אבל עדיין יש עבירה יותר חמורה מחילול שבת. שימו לב, אשת איש, כיבוד הורים, עבודה זרה, חילול שבת. עדיין יש עבירה יותר חמורה. תראו מה זה, ואף אחד לא יודע את זה. שימו לב, זר על ותלה, כמה דיברנו עכשיו קטלני, שכל החיים של האדם באבון גם הברית הוא סובל. המזל של האדם נסגר, ועדיין יש עבירה יותר חמורה מזר על ותלה. ללכת עם גויה. קטלני ביותר, המזל נסגר, הוביל 7 נערי מלכות, כמו שנלמד עוד מעט,
ועדיין יש עבירה יותר חמורה. לשון הרע. לשון הרע. הרמב״ם קרתו כבר, דוד המלך בספר תהילים, יחד אדוני כל שפתי חלקות מדברת גדולות. כל המדבר לשון הרע ורגיל בלשון הרע אין לו חלק לעולם הבא. זה רמב״ם מפורש. אדם ייזהר מניבול פה. תיזהר מכללות, אתה לא תעבור את יום הדין כמו שצריך. אדם שיבוא עם ניבול פה, הגמרא במסכת שבת בדף למד ג', אמר רב נחמן בר יצחק, אמר הקדוש ברוך הוא לגיהינם, אני מלמעלה ואת מלמטה, ושנינו על המחרבת הזה. שנינו עליו. כביכול, הקדוש ברוך הוא כביכול לאכול על מי שמדבר לשון הרע. ניבול פה, כללות, לשון הרע, קטלני ביותר. קשה ביותר רבותיי, וזה פוגם, וזה נקרא זר על בטלה. כי זה מילה וזה ברית מילה. מה העבירה הכי חמורה בכל התורה? אם הוא לא לומד תורה. חזק וברוך. תודה צדיק. מי גילה לך את זה? כבוד הרב. הנה הרב לידו אמר לו את זה. רבותיי תקשיבו טוב. אמר רבי ישמעאל. אמר רבי ישמעאל. אמר הקדוש ברוך הוא. אבון ביטול תורה. כנגד כל העבירות שבתורה. עסק התורה כנגד כל המצוות שבתורה. בוטי תקשיבו טוב, זה אמת לאמיתה שלא תגידו מנחם בן זהבה לא אמרת לנו. המצווה הכי גדולה בתורה זה עסק התורה. לימוד תורה אח שלי, להגיע לשמוע כמו שעכשיו אתם עושים. פיניתם את כל העניינים, אין פה מישהו שאין לו סידורים ועניינים ומאמי וכפרה וחיים שלי. אני עוד מעט יאסוף אותך, יש שיעור של הרב מנחם, אני לא יכול לבוא חיים שלי. ואין פה מישהו שאין לו עניינים וסידורים וכו' וכו', ועזבתם הכל ובאתם ללמוד תורה. זה נקרא שנדחקתם מפני השעה. כל הנדחק מפני השעה, שעה עומדת לו. אתם תצטרכו את השעה הזאת יותר מאוויר לנשימה. והשעה הזאת תעמוד לכם. וכל הדוחק את השעה, אומר ישיעור תורה, אני לא בא, דוחק את השעה, שעה דוחקתו, אומרת הגמרא. מה זה שעה דוחקתו? שהוא יצטרך את הישועה. כוסות רוח למת. לא יהיה לו כלום שם, לא יעמוד לו שום דבר. רבותיי, זאת התורה לעולה, למנחה, לחטאת, לאשם, לזבח המילואים. זה תלמוד תורה כנגד כולם. אז לפי זה, איך השם שלך, אח שלי? צדיק. איך השם שלך, שותף שלי? כן, אח שלנו גיבור. מיכאל היקר. מיכאל, לפי הדיבור שלי עכשיו, מה המצווה הכי גדולה בתורה? ללמוד תורה. מה העבירה הכי קטלנית בעולם? ביטול תורה. אם אתה תשאל את הבן שלי מה העבירה הכי חמורה, הוא יגיד לא להסתכל בברית. לא להסתכל בברית. זה המצווה הכי גדולה, שאדם לא מסתכל בברית, זה המצווה הכי גדולה. לא לגעת בברית, זה המצווה הכי גדולה. מה העבירה הכי חמורה? זה לגעת ולהסתכל. זה מה שהבן שלי יודע. כי ככה צריך למד את הילדים, ואז הוא יש שומר ברית, בעזרת השם אמן. אמן. חן למור על כולנו אמן. אמן. ואז הוא יהיה צדיק יסוד עולם, התורה שלו תהיה תורה. בן איש חי, מה העבירה הכי חמורה בתורה? להסתכל בברית אבא. לגעת בברית. יודע זהו, לא נוגעים בברית, לא מסתכלים בברית. מי ששואל אותי, זה אמת לאמיתה. זוהר מפורש. אתה רוצה לעבור את יום הדין אח שלי היקר? לעבור את ראש השנה, מה שנקרא, בשפע, בשנה פוריה, בהצלחה, במזל טוב, שמור את הברית. שהאדם שנייה, רבי אליהו היקר, אהבה גדולה, תצליח, אמן. שמגזור עליך חיים טובים, אמן. שנה טובה, פוריה, אמן. חזק וברוך. זה לילדים אומרים, לחנך את הילדים, לא להסתכל בברית, לא לגעת בברית. ולפצות אותם, גם לתת להם מתנות. יש מי שדוגל ברבנים לא לדבר עם ילד בכלל על זה. ויש גדולי ישראל שכן, ואני אומר לכם נאמנה, ממה שליוויתי ילדים שפשוט לא דיברו איתם. הם לא יודעים מה זה פגם הברית בכלל. הייתי עם איזה בחור ישיבה, הוא אומר לי הרב, אני לומד תורה והוא לומד ופוגם, הוא אומר לי התורה תחפר. אמרתי לו התורה תחפר, התורה הולכת לנחש, לעקרב, לתנין. תורה תחפר, התורה הולכת לסטרא אחרא. ככה לומדים תורה? כמובן תלמד תורה, כי התורה היא תביא אותך לאמת, אפילו שאתה חוטא ופוגם ומקלקל. אם אתה לומד תורה אני לא מפחד עליך. לכן אמר הקדוש ברוך הוא, הלוואי אותי עזבו, הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו. איך השם שלך אמרת לי? מיכאל היקר. אז לפי זה נגמר הסיפור שלי, חייב לקבוע עתים לתורה. זה המצווה הכי גדולה בעולם.
אז מיכאל, איך אפשר לעשות את זה? לשנה החדשה, הקבלה הגדולה, לבוא ליום הדין, למשפט, לשים לבורא עולם, ריבונו של עולם, קראתי עתים לתורה. זה שאלה ראשונה ביום הדין. גמרא בסנהדרין בדף זין. פותר מים ראשית מדון. אדם שפותר את עצמו ממים, מה זה מים? תורה. אוי כל צמא לכו למים. פותר מים ראשית מדון. אדם שפותר את עצמו ממים, מתורה, זה תחילה דינו לעולם הבא. וזה הדין הכי קשה בעולם. ואתם יודעים משהו מדהים? שימו לב ללשון שאני אומר לכם עכשיו. ותחזיקו את זה ממש חזק. ויתר, שימו לב מה אומרים חז"ל. ויתר, וזה בשם הקדוש ברוך הוא. ויתר הקדוש ברוך הוא על גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, ולא על עוון ביטול תורה. עכשיו אני רוצה הסבר. רבי שמעון, תעזור לי. ויתר הקדוש ברוך הוא. רבי שמעון הוא אמר אשת איש, לכן אני בא אליו. ויתר הקדוש ברוך הוא על גילוי עריות. מה זה גילוי עריות? אשת איש. שפיכות דמים, רצח. ועבודה זרה, כנסייה, להיכנס, להשתחוות, להימח שמו וזכרו, ראשי תיבות שמו, כאילו אין השם בעולם. ויתר הקדוש ברוך הוא על גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, ולא ויתר על עוון ביטול תורה. רבותיי, רבי שמעון, מה אתה מבין פה, רבי שמעון? התורה הוא כנגד כולם, וכל העולם כולו. אתה מבין, אחי היקר? לכן ששאלתי מה העבירה הכי חמורה בתורה, עוון ביטול תורה. ומה נקרא עוון ביטול תורה, רבותיי? אדם שיכול ללמוד תורה, ויושב עכשיו רואה משחק. מכבי פתח תקווה. תבין, עכשיו זה מכבי פתח תקווה. אתם יודעים כמה חברים טובים היו לי, היו ביציע פה בחיפה? חיפה, חצוצרות, יריות. היה פעם חבר הביא ברזל אורגינל, שחרר מחסנית באוויר. אמין. תראו איזה שרופים הם. שרופים הם מכבי חיפה. ונפטרו מן העולם. הם נפטרו, הם לא בני החיים. כמה שכר יהיה להם על זה שבאו למשחקים? משלמים על משחק בשבת. נותנים כסף לשרוף את השבת. באים למקום מושב לצים, מוציאים את הנשמה בצעקות, בצרחות, השופט, בן צדיקה, אה? מברכים את השופט, מברכים את השחקנים גם, וחוזרים הביתה סמרטוטים, והשם ישמור ויציל. אתם מבינים מה קורה פה? אדם שיושב עם הסיגריה לכלכלה, תראו אותו בחצי עין בכלכלה. מה יש לך בכלכלה, יא שוטר? היה ככה וככה. מה יש לך בכלכלה? נהיית איש כלכלן? היי המקולקל. מה יש לך בכלכלה? אתה יודע כמה זמן אדם מבזבז? אתם יודעים כמה זמן אדם מבזבז? ואחרי זה שהוא מגיע בשבת, תראו אותו איך שהוא מחלל שבת. מרים את הדג, רוצה לאכול צדיק. נפל לו טיפה של שמן, תראו אותו לוקח מגבון ומתחיל שפשף. וואלה, איסור תורה, אח שלי, תדליק את הבנק, שים את הכססה. וואלה, אותו דבר, אח שלנו גיבור. אותו דבר, בדיוק. זה מחבס וזה מבאר. אותו דבר. קח את המגבון, מחבס בשבת. אני אומר לו, אח שלי היקר, תדליק את המכונת כביסה. וואלה, שים אבקה, תכניס את החולצה למכונה. הוא אומר לי, שבת, כבוד הרב. אמרתי לו, נו, ומגבון, מה זה? זה יום חול? הוא אומר לי, וואלה, לא ידעתי. איך תדע אם אתה לא לומד תורה? יש הרבה אנשים שלומדים דף יומי, לומדים שעות, קוראים תהילים שעות. זה טוב, אבל זה לא נכון. תלמד הלכה בשולחן ערוך, זה יותר גבוה מלקרוא תהילים, ויותר גבוה מללכת לדף יומי. יש לך שיעור של דף יומי ושיעור הלכה, אל תלך לדף יומי. אל תלך. ואם אני קצת אלמד אתכם יותר מזה, אתה אפילו תיתן את הדין על זה. בוא נערב, אני לומד גמרא, אני אתן את הדין על זה שאני לא לומד גמרא, שאני לא לומד הלכה? כן, אח שלי היקר. זה נקרא ביטול תורה באיכות. מגמרא לא תדע ללמוד איך לשמור שבת, עד שאתה תסיים מסכת שבת, אתה יודע מה, אתה כבר תחלל שבת 2,000 שנה. 2,000 שנה תחלל שבת, עד שתלמד ללמוד הלכות שבת. אם אתה תרצה לסמוך על גמרא, ללמוד הלכות שבת מהגמרא, מתי אתה תלמד הלכות שבת? יש לך דפים בכלל שאין בהם הלכות בגמרא. ויש לך דפים שזה הלכה שתיים, שתי הלכות, הלכה אולי בדף של גמרא. מתי תדע ללמוד? גם אם תחיה מתושלח, לא תדע לשמור שבת עדיין.
זאת אומרת שאם אדם שואל הרב, מה ללמוד? גמרא, משנה, מקרא או הלכה? מה ללמוד אני שואל אתכם? הלכה. הלכה. חזק וברוך. מההלכה תלמד לכבד הורים, תדע לשמור את הברית, תדע לשמור שבת, תדע לברך ברכת המזון, תדע לעשות נטילת ידיים, תדע לעשות צדקה, תדע לעשות קריאת שמע של המיטה, תדע להתחתן, תדע טהרת המשפחה, תדע הכל. אנשים לא יודעים הלכה בשולחן ערוך, תדע לחיות. לכן זה נקרא אורח חיים. אורח חיים, זה האורח חיים שלנו. לכן אם אדם כבר רוצה ללמוד תורה, וללמוד תורה כמו שצריך, שתעשה נחת רוח לבורא עולם, אז ילמד הלכה. וחז"ל כבר אמרו, מי שחרב בית המקדש, אין לו לקדוש ברוך הוא אלא דלת אמות של הלכה. אמרתי חידוש עצום, בעזרת השם יתברך ובסייעתא דשמיא. מי שחרב בית המקדש, מה זה בית המקדש? זה היסוד לכל השפע בעולם. מי שחרב היסוד, הברית, אין לו לקדוש ברוך הוא תיקון, לתיקון היסוד, אלא דלת אמות של הלכה. מי שרוצה לזכות לתיקון גם הברית חזק, אמיתי, ילמד הלכה. כי הלכה שהבנת אותה, הזרע מאיפה יוצא, אתם יודעים? מאיפה יוצא הזרע? מהמוח, הטיפין, איפה נמצאים? כל הזרע שלנו במוח. זה יוצא ככה מאחור העמוד השדרה ויורד לאשכים ויוצא בחוץ. אבל הזרע של האדם איפה נמצא? במוח. כתוב בתורה, ודוד לא ידע. מה זה ידע? דעת, בדעת, זה מלשון משכב, חיבור, זיווג. ודוד לא ידע, הכוונה שהוא לא קיים איתה יחסים. וידע האדם את חווה, שזה החיבור של התשמיש, שהזרע בא מהדעת. כשאדם לומד הלכה, הוא מכניס את ההלכה, בדעת. איפה הוא פוגם בזרע? בדעת. כשהוא לומד הלכה והוא אומר, הבנתי. אז איפה הוא הבין? בדעת. מה הוא תיקן? את הזרע לבטלה. עוון גם הברית. מי שחרב בית המקדש, אין לו לקדוש ברוך הוא לדלת אמות של הלכה. ובלי הלכה אתה לא יכול לצייץ. ואני ראיתי ניסים ונפלאות מלימוד ההלכה. אין למעלה מזה. אז יש ספר שנקרא השבת והלכותיה, של הרב אהרון זכאי, ספר חשוב מאוד. הברכה והלכותיה, שתדע איך לברך. איך השם צדיק? עוד הפעם תזכיר לי. מיכאל היקר, אני מברך עכשיו על כוס קולה. בבית, מברך שהכל נהיה בדברו. אחרי שעה אני מוציא כוס חלב. רוצה לשתות כוס חלב. מה הדין אח שלי היקר? מה אתה אומר? מברך או לא מברך? הוא אומר לא לברך. מה אתם אומרים? אם הוא לא יודע, הוא לא מברך. מחלוקת באחרונים. צדיק? אתה אומר עשה חדל. אז עבר 72, רגע, אומר פה שאלה יפה. איך השם? רבי ישראל היקר אומר עבר 72 דקות. אז לא שאני אדייק. אני אדייק, מכילה הטעות שלי. תכף נראה אם זה טעות שלי או טעות של מיכאל. מיכאל עבר 72 דקות. בירכת על כוס קולה אחרי 72 דקות, מזקת לך כוס חלב, וואלה רוצה לשתות כוס חלב. עכשיו אתה מברך או לא מברך? עבר 72 דקות. מיכאל היקר, תהיה חזק בחקירות. אל תשבר לנו, מיכאל. אבו סיינק. אז יפה, אתם יודעים, באמת יש דין של סתם. מה זה סתם? אדם לוקח כוס קולה, מברך. ברוך אתה, אדון אלו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו, שותה. תפוס אותו אחרי שהוא שתה, תן לו לבלוע, רק שהוא לא יחנק. תגיד לו, אח שלי היקר, יא שוטר, שמח אתכם. אח שלי, מה כיוונת שבירכת על הקולה? וואלה, כפרה עליך. לא בירה, לא כיוונתי כלום, אח שלי. מה צריך כוון? חמוד. לא יודע מה לכוון. זה נקרא מברך בסתם. מה זה בסתם? בלי כוונה. אז אדם כזה שבירך בלי כוונה, לא שהוא בירך על הקולה, הוא אמר, אני עכשיו במחשבה, הוא מגלה דעתו רק על הקולה. אדם שברך בסתם לא יכול לברך על החלב בעוד 72 דקות. אם הוא יברך על החלב בעוד 72 דקות, זה יהיה ברכה לבטלה. כי הוא לא השיח דעתו. או שאדם הולך לישון ואז הוא משיח דעתו, או שאדם יוצא מהבית. אבל כל זמן שהאדם לא הלך לישון ולא יצא מהבית, אפילו אם עברו כמה שעות, רבותיי, לא חוזר לברך. כמו שאמרת, מיכאל, ברישה. למה? כתוב בעשרת הדיברות, לא תישא שם אדוני לא חלשיו,
כי לא ינקה אדוני את אשר יישא את שמו לשווא. ואדם שמברך בסתם ולא גילה דעתו, חלס, נגמר. אבל אם מנחם בן זהבה עכשיו, איך ראוי לעשות? מנחם עכשיו מוזה קולה, לוקח את הבקבוק, שם אותו על השולחן, אומר שרק זה אני שותה, לא רוצה כלום. זה חשוב לעשות את זה. כי אחר כך יש כל מיני בעיות, שהוא מסיח דעתו, ואז שותה בלי ברכה, עם ברכה, הוא נכנס למחלוקת. לוקח את הכוס קולה, את הבקבוק קולה, אומר אני שותה רק קולה. ואיך שהכל נהיה בדברו רק על הקולה. אחרי זה שאני אצא כוס חלב, אני צריך לברך לכל הדעות. כי כיוונתי בדעתי רק על הקולה. אבל אם בירכתי בסתם, בלי כוונה, תראו כמה הלכות. עכשיו, מה קורה, מיכאל? אתה יודע מה קורה? מי שמברך ברכה לבטלה, מה העונש שלו? איך אמר לי מישהו חמוד, צדיק? אומר לי הרב, אז אני אגיד עוד הפעם תודה לבורא עולם. תראו איזה תמימות של עם ישראל. אומר לי, אני אברך עוד הפעם. נגיד עוד הפעם שהכל נהיה בדברו. נודה לבורא עולם. אמרתי לו, במקום ששם שמיים מצוי לבטלה, או עוני או מיטה מצויים במקום הזה. חס ושלום. כן, צדיק. נגיד אם עכשיו הוא מברך והוא לא יודע, כאילו מתבלבל או משהו כזה. אם הוא מברך והוא יתבלבל, מה הכוונה? דוגמה, תן דוגמה. נגיד עכשיו אני אוכל... התבלבלתי, לא הברכה, את אותה ברכה, זה היה הכוונה? כן. דוגמה, לא, לקחתי לא תפוח ובירכתי מזונות? כן, ו... אז יצא, למה? מה אתם אומרים, יצא או לא יצא? מיכאל, בירכתי על תפוח מזונות, יצא או לא יצא? יצא. בורא מיני מזונות. יצא. מה אתם אומרים? למה יצא? כי מה? כי זה מזין. חזק וברוך. חוץ ממלח. חוץ ממים ומלח. חזק וברוך. מים ומלח. אז אם בירכתי על משהו מזונות בלי כוונה, יצא ידי חובה. ואם אני אחזור לברך בורא פרי העץ שוב פעם, זה ברכה לבטלה. מכיוון שיצאתי. רבותיי, ככה צריך ללמוד הלכות ולדעת את הדברים. כשהאדם לומד הלכה, זה תיקון גם הברית. תיקון לזרע לבטלה. מה התיקון הגדול ביותר? קודם כל שמירת העיניים. וזה מה שאמרנו מקודם בשם הבן של הבן ישחי, רבנו יוסף חיים. רבי יעקב זה הבן שלו. שהאדם שהוא לא שומר את העיניים שלו, הוא נקרא מצלם ביום, והפיתוח פיל בלילה. כן, צדיק. רב, לא עשינו בידוי. לא עשינו מה? בידוי, לפני השיעור שאתה מלוזה. יפה, חזק וברוך. תחזרו אחריי ריבונו של עולם. עידן היקר, תחזרו אחריי ריבונו של עולם. חטאתי, אביתי, פשעתי. והרני מתחרט חרטה גמורה. על כל מה שהכסתי את בורי. והרני מקבל עליי. בעזרת השם יתברך. מצוות עשה של התשובה. כמו שכתוב בתורה. ושבת עד אדוני אלוהיך. ושמעת בקולו. אני אגיד פסוק, תגידו אמן. וינועם אדוני אלוהינו עלינו. מעשה ידינו כונן עלינו, מעשה ידינו כוננו, אמן. והינו עמד אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כונן עלינו, מעשה ידינו כוננו, אמן. אנו ליה וליה עינינו, הכל אל חי העולמים, אמן. תמיד להרהר בתשובה, כי אדם שיש לו עבירות הוא נקרא רשע. ואם רשע עושה מצווה, המצווה הולכת לנחש. ובשביל שהיא לא תלך לנחש, צריך לעשות תשובה. אז תזכרו מה אני מלמד אתכם עכשיו, זכות עידן היקר. אתה רוצה להניח תפילין מיכאל? אל תניח. תעצור אחי. שים אותם על השולחן, שב ליד השולחן, או תעמוד מה שאתה רוצה, ותגיד ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי, אני מבקש סליחה על הכל, אבא. על מה שפגמתי בעיניים, על מה שפגמתי במחשבה, על מה שפגמתי בשמיעה, שמעתי לשון הרע, על האוזניים שנתת לי על השמיעה, על חוש השם, הדבר הנפלא הזה שנתת לי, פגמתי וקלקלתי. פגמתי וקלקלתי, חטאתי, אביתי, פשעתי בעיניים. פגמתי וקלקלתי בריח, עברה אישה עם בוסם, והרחתי ונהניתי מריח בסמים של אשת איש. מה זה הזוהר קורא לזה? הרס של הנחש. הרס של הנחש. כמה אישה צריכה להיזהר לא לצאת מבוסמת בחוץ, שהיא גורמת לאחרים להרר עליה. אז חטאתי, אביתי, פשעתי במחשבה, בראייה, בשמיעה, בריח, בפה. אכלתי מאכלות אסורות, ריבונו של עולם, היינו בדרך, עצרנו, אכלנו שווארמה. וואלה, לא שאלתי אותו לקשרות, לא היה קשרות בכלל. אתה יודע מה זה הקשרות שם? אתה יודע מה הם חותכים שם? יש מקומות של חמורים, של סוסים, של פרות וכבשים, אבל בלי שחיטה, עם כדור בראש. אתם יודעים כמה בשר כזה יש בחוץ? אנשים אוכלים בלי לברר על כשרות. וואלה, הוא רעב. יופי שאתה רעב. אז מה אם אתה רעב? זהו, תצא סמוי. אח שלנו גיבור. אני לא יכול לחכות עוד כמה תחנות, נשמה, לכבוד בורא עולם. מה יש?
איך תבוא לי יום כיפור, איך? אל נורא עלילה, אל נורא עלילה, אמציא לנו מכילה בשעת הנעילה. איך יהיה לך פנים לעמוד מול בורא עולם? זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים. מבקשים מבורא עולם בתפילה, כולם. זוכרנו לחיים, ריבונו של עולם. לחיים ולא למוות. לרפואה ולא לחולי. לפרנסה ולא לעניות. ריבונו של עולם, רחם על הילדים שלי שלא ימותו. רחם על האישה שלי שלא תמות. רחם עליי שאני לא אמות. רחם על ההורים. זוכנו לחיים, מלך חפץ בחיים. כותבנו בספר חיים. למענך אלוהים חיים. קדוש ברוך הוא אומר למעני, מה אתה מקבל על עצמך אם זה למעני? אם זה למעני, מה אתה מקבל על עצמך? אתם יודעים שבאים בראש השנה, סרט ימי תשובה, ואומרים לקדוש ברוך הוא את המילים האלו, כתוב בראשונים, זה גדולי עולם, רבי יצחק אלפסי, רב אייגאון, רב שרירה אייגאון, גדולי עולם הראשונים, גאונים, גאונים וראשונים, כן, רשי הקדוש, הרמב״ם הקדוש, הם כותבים שאם אדם בא לבורא עולם ואומר זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים, למענך אלוהים חיים, והוא לא קיבל על עצמו קבלה אמיתית, קבלה בלב הנפש, לא חרת, כי חרת זה לא עובר את הדין. זה מלך אוהב צדקה ומשפט, אדוני אלוהיכם, אמת. חותמו של מלך מלכי המלכים, אמת. אדם לא יעבור את הדין אם הוא לא יקבל על עצמו משהו להתחדש לשנה החדשה. ואני אגלה לכם משהו אדיר שאומר מרן החידה בשם הזוהר הקדוש, שהאדם שקיבל על עצמו קבלה, נגיד דוגמת תפילין, בסדר? קיבל על עצמו תפילין להתחדש לשנה החדשה. בורא עולם לוקח את התפילין של כל השנה ושם לו אותה עכשיו בראש השנה על הכף מאזניים. תראו איזה חסד בורא עולם עושה איתנו. קיבלת תפילין, אני כבר שם לך את כל השנה על הכף מאזניים. קיבלת אשר יצר 365 יום בשנה. כמה פעמים אדם ברך אשר יצר? 3-4 פעמים, תכפיל ב-365. עכשיו אשר יצר הזה על הכף מאזניים. קריאת שמע של המיטה, כיבוד הורים, נטילת ידיים, ברכת המזון, שמירת שבת, שמירת הברית, למחוק את הפייסבוק, את האינסטגרם, חבא את ההורים, השתבח הבורא, לא לגזול, קבל עליי לא להיות גנב, לא ללשין, להיות בחור טוב, לאהוב את כולם, ללמד זכות על כולם, לראות את החברים בעין טובה, ללמד זכות על החברים, לא לדבר לשון הרע. תראו כמה דברים יפים, איזה כיף. גן עדן בעולם הזה. מי שיקבל על עצמו קבלות, כמו שאמרנו, אין ספק שהשנה שלו תהיה פוריה, מוצלחת, לא תיראה כמו שנה שעברה. אבל אם אדם יבוא עם אבונות ליום הדין, זר על בטלה, חילול שבת, מצער את ההורים, אוכל, לא מברך, בועד בשולחן, עושה גנבות, גזלות, קם בבוקר, הולך לגנוב, אינפורמציות, חפש כספות, השתבח הבורא בכל העולמות, לא רוצה להפסיק, יא תולעת. איך אמר לי מישהו, אומר לי, הרב, אתה רואה כפרה עליך, הרב, היינו בבית האסורים, לא עלינו, לא עליכם. אומר לי, הרב, אם לא הייתי עושה את הכספת, היי 50,000 דולר, איך הייתי משלם את העורך דין? אמרתי לו, יא מלשין, יא שוטר, אתה חושב שבורא עולם פראייר? אם לא היית עושה את ה-50,000 דולר, את הכספת ההיא, לא היית נופל בתיק הזה. הבנת, בורא עולם נתך להקיא אותם. מה חשבת? אם לא הייתי עושה, איך הייתי משלם? הפוך! אם לא היית עושה, לא היית נופל בתיק. זה המחשבה האמיתית. הבנת, אח שלי היקר? רוצה X6, X5. לקדוש ברוך הוא יש הרבה אקסים, אח שלי. יש את הסבנות של בית הגברות, בית העלמין. מאמי וכפר, החיים שלי, אני אאסוף אותך. אח שלנו גיבור. רבותיי, תשובה. צריך לעשות תשובה. זה מצחיק לפעמים. משמח, מבדר, חזק וברוך. האמת שהחיים שלנו תלויים. כל מי ששמעתם שנה שעברה, כל מי שנפטר בשנה הזאת, שמעת מי נפטר? פלוני. שמעת למי מצאו את המחלה? לפלונית, אמא של פלוני, מצאו לה את המחלה. שמעת למי מצאו את המחלה? שמעת למי מצאו את המחלה? יש פה מישהו גרנטי שהמחלה לא תדפוק לו בדלת.
חס ושלום. רבותיי, אני מקבל טלפונים בכל הארץ. אני מבית חולים לבית חולים, מבית חולים לבית חולים, מטיפול נמרץ לטיפול נמרץ. כלומר, דמעות לא נשארו. אני אומר לכם את האמת. בחורים צעירים, בחורים עשירים, סודרים, כולם. מה לעשות? העיקר שואלים אותי, איפה אלוקים, כבוד הרב? אמרתי, אלוקים שואל איפה אתם? חיים כמו גויים ושואלים איפה אלוקים. כל דודי דופק, פתחי לי אחותי רעייתי עונתי תמתי. קדוש ברוך הוא שואל אותך, אתה מניח תפילין, אשתך תובלת במקווה. רבותיי, כל מי שיש לו חברה, זה נידה, זה קטלני ביותר. לעשות הפסקה, לעשות הפסקה, לא לגעת באישה. לעשות הפסקה, תשמעו מה אני אומר לכם. תהיו צדיקים לחודש ימים מהיום. תעברו את ראש השנה, תעברו את עשרת ימי תשובה, תעברו את יום הכיפורים, נגיע לסוכות, תחזרו לאן שאתם רוצים. בסדר? תראו מה אני מגלה לכם. הזוהר הקדוש אומר שאין הקדוש ברוך הוא דן את האדם, אלא לפי מה שהוא עכשיו. מה הוא לפניי? צדיק? אני דן אותו לפי צדקותו. מה הוא לפניי? רשע? אני דן אותו לפי רשותו. אז מה בא אליי מישהו? מה אומר לי? אומר לי, הרב, מה, אני אצבוע? מיכאל? תראה את התסביך עכשיו איך בא לו. יצר הרב, מאיפה הביא לו את התסביך? מה, הרב, מה, אני אצבוע? מה, אני אהיה צדיק לחודש? כן, אח שלי היקר. תהיה צדיק לחודש, נשמה. יש לך חברה, אל תיגע בה, תגיד לה, חיים שלי? חיים של בבי? זה לא חברה, זה עבירה, אתה יודע. שלא יהיה הבנות. קטלני ביותר, עדיף להתחבק עם איתן ולא לחבק בחורה הכי יפה בעולם. אח שלי, עדיף להתחבק עם איתן ולא עם נידה. אתה יודע מה זה נידה, מה הזוהר הקדוש אומר? לת מסעבותא דעלמא, כמסעבותא דנידה. מה זה אומר בעברית? הרב, תרגן, הרב, לא מבין ארמית. האח שלנו. אני לא מבין ארמית, הרב. לת מסעבותא דעלמא כמסעבותא דנידה. אין תומה בעולם כתומת הנידה. שתבין איזה כיפה אדומה. מה זה הרבנית, חיים שלי, מאמי, איזה ריח. איזה בוסם, איזה ריח. אם היית יודע להריח ריח אמיתי, היית מריח את הסירחון. איזה ריח, מכילה מבלי לפגוע. אישה שלא תובלת במקווה היא טמאה נידה. אפילו היא אומרת, אני לא תובלת, מצווה לתת לגט. תראו מה התורה אומרת. אני אשים לכם משקפת של התורה הקדושה. מישהו אמר לי, שלום בית, שלום בית, הרב, שלום בית. איזה שלום בית? שלום בית, לא שלום בית. אישה שלא תובלת במקווה. ולא משנה, נצייר מצב, תביא לה את כל העולם, היא לא תובלת במקווה. מצווה לתת לגט, אל תדאג אחי היקר, זה לא הזיווג שלך. אם היא נעולה ככה, זה לא הזיווג שלך, אל תדאג. אישה שלא תובלת במקווה נידה, זה קטלני ביותר. ניקח מישהו שעושה סיאנסים, מיכאל. 200 פעם סיאנס שווה לפעם אחת לבוא על אישה נידה. אח שלי, 200 פעם סיאנס, 200 סטייק חזיר, שווה לפעם אחת נידה. אנשים לא יודעים מה זה. אמרתי סיאנס, מה הוא אמר פה, אתם יודעים? השם ישמור. כשאמרתי נידה, הוא לא אמר השם ישמור. למה? שומעים סיאנס, נמתחים. מה, לדבר עם המתים, הרב? עדיף לדבר עם מתים ולא לדבר עם הנידה. תבינו, רבותיי, עם החיים, מה זה קטלני? בבית סוהר, בבית האסורים. היינו בעבר, אתם יודעים, שעברתי דברים וכו' וכו'. לא סיימתי לכם מקודם, כשהייתי מת ונוריתי למוות, אז התנתקתי מהגוף, הייתי מרחב באוויר, ואני רואה את עצמי, כולי רוח, נסה לגעת ואני לא מצליח, זה אוויר, לא מצליח לתפוס. זה עובר ככה, באוויר, ממש ככה באוויר, אני עושה ככה ליד, ויד עוברת באוויר. שומע צרחות ובכי. דיברנו מקודם על פגם הברית, חבל לפספס את זה. מה זה זרע לבטלה? רבותיי, שהייתי מרחב באוויר, שמעתי צרחות, אין בוקסות כאלו, אין רמקולים כאלו, תאמינו לי נאמנה. יעידו שמיים וארץ, במקום הקדוש הזה אני אומר לכם. צרחות שנכנסו לי בתוך הגוף, מכף רגל ועד ראש. בכי היום ונורא. קח שירותים, מחילה מכבודכם איקס, תכניס 10,000 תינוקות בתוך השירותים. 10,000 תינוקות. הבכי והצעקות... זה קצת מלסבר לכם את האוזן מה שמעתי בעולמות העליונים שהייתי מת. ואני מסתכל למעלה ואני רואה מלא פנים, מלא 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 פנים של ילדים, תינוקות. האף על המצח. האוזן על הפנים, הסנטר על האוזן.
נשמות תרטילאיות. זה הזרע לבטלה. זה שהאדם שופך זרע לבטלה, הנאה של שתי דקות. לא הנאה גם. אני קורא לזה דמיון. דמיון של שתי דקות, שלוש דקות, ארבע דקות. אתה מנפץ את כל העולמות, אח שלי היקר. תהיה גברי, קבל על עצמך לשמור את הברית. רבותיי, אני שמרתי ברית. אני אומר לכם את זה פה, במקום הקדוש הזה, שמרתי כמה שנים טובות, טובות. במסירות נפש, ניהלתי תיקים, אין דברים כאלה. נאמנה, המקום הקדוש הזה, אני מעיד עליי, רצו עליי בעסקה 17 שנים בצוהר. פה אנחנו בחיפה, יש פה את יעקב מתיתה, אחי מתיתה, משה, יעקב, כל האחים, יורם. כולם מכירים אותי. יעקב היה גר איתי בדירה בבלגיה. היינו שותפים בעבר וכו' וכו'. תקשיבו טוב מה אני אומר לכם. מסרתי נפש על שמירת הברית. בן אדם שם לי כלי בראש, לוחץ, לא יוצא כדור. בן אדם פרק עליי מחסנית, משתי מטר, ככה מפה למצלמה, פרק מחסנית, אני נשאר בחיים. אני מנהל תיקים, על האיסטר איזה תיקים. היה לי פה בארץ, מטענים, עיריות, ערבים, ניסיונות לרצח, קשים ביותר. שתי רציחות ו-32 ניסיונות לרצח. שנה וחצי עשיתי טרור פה בארץ. טרור. איפה שהייתי רואה ערבי, שם יד על יהודיה, הייתי מסובב אותו, דופק לו 12 דקירות בכל הגוף. קורע אותו. פאק, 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 מוציא בשניות, דופק לו 12, 10, 15 דקירות בכל הגוף. ככה הייתי צובר תיקים. כולם יודעים, מני אדרי. מני אדרי, הימר, כולם יודעים זה אני. כולם, אני בבריחה באלת, דוקר ערבים באלת. מוציא כלי, הם מוציאים יעני כלים, מוציאים עכשיו גרזנים, סכינים, מוציא ברזן, מסיים להם את ההופעה בחצי דקה. אח שלנו גיבור. בקיצור ככה, מדביק מטענים, פוצץ רכבים, ניהלתי תיקים, השם ישמור ויציל. בסוף התפוצץ לנו חבר טוב, דיבר עליי הכל. משהו מפחיד, חבר קטלני. התפוצץ, עד מדינה עלינו בתיק. ניהלתי את התיק פה, הייתי בקישון, במחוזי, בחיפה. חבל לכם על הזמן. חקירות בימר, מביאים לי פרוטוקולים, חושך בעיניים, חושך, אני רואה חושך בעיניים, חס ושלום. לא האמנתי בעולם, אח שלי היקר, את החיים שלי נתתי. את החיים שלי, שמתי את עצמי שלא ידפקו בו. שמתי את עצמי שלא ידפקו בו, סיפורים ידועים, אנשים יודעים את זה. אדם מוציא ברזל, רוצה לתת לו כדור בראש, אני שם את עצמי שלא ידפקו בו. יודעים פה, אנשים יושבים פה, יודעים, מכירים. אמת. בן אדם יצא עליי, מחר אותי. אני מגיע קצין חקירות בימר. אני מטייל, מנהל תיקים, אין דברים כאלו. תפר אותי, חלס, נגמר. אני צריך לבוא לשופט ולהתחנן, להגיד לו, טעיתי. הייתי צעיר, הייתי מטורף, לא יודע מה להגיד לו. קצין חקירות בימר לוקח תיק של שתי ספרות ומעלים אותו. פה במקום הקדוש הזה אני אומר לכם את האמת. אתם לא יודעים איזה ניסים ראיתי, קריאת ים סוף. העד מדינה הלך לישון, מת, לא קם. העד מדינה הלך לישון ולא קם. חכים למחוזי, אני לא מודה בתיק, שומר על זכות השתיקה לאורך כל הדרך. למת הימר, רק תורה. מי שרוצה לדבר איתי זה רק תורה. אף אחד לא יכול לדבר איתי חקירות, שתדעו. לעולם, לעולם. החשוד, דבר עכשיו כוונות של שמה ישראל. חשוד למד אותנו שמה ישראל. איך קוראים שמה ישראל? חשוד למד אותנו איך עושים קידוש. חשוד דבר רק תורה. חשוד קורא תהילים, החשוד יושן, החשוד, החשוד, החשוד. מי החשוד? אבא שלך חשוד יהיה ככה וככה. במה אני חשוד? בתפילים? בשבת? בתורה? בלציל את בנות ישראל שלא יאנסו אותם? אה? פתים אותם בממון, בכסף, מכניסים אותם לכפרים, אונסים אותם, חותכים אותם. נכנסתי לבתים עם כלים, בנות מתות, הוצאתי בנות מתות. אתם יודעים מה זה מתות? במקום הקדוש הזה, השם יעיד עליי. מתות. אנסו אותם, חתכו אותם. כל האחים על בת ישראל, משהו מפחיד. ויורה להם בראשים, בחזה, אונס אותם, רוצה להרוג. רוצה להרוג. עונג שבת. תן לי עונג שבת. כפרה על השם. נכנס לכפר קודם, אני רוצה להרוג. לא רוצה אותה. שהיא תישאר, אני רוצה להרוג. ככה היינו נכנסים לכפרים. ניהלתי תיקים על האיסטר. העד מדינה שמעיד עליי בתיקים, שהיה בחור, הלך לישון ולא קם. קצין חקירות בימר מעלים תיק שלי קטלני, שתי ספרות, שאמרו לי תבוא לעסקה ב-17 שנה. קצין חקירות בימר מעלים אותו פה במקום הקדוש הזה. אני אומר לכם את האמת, נאמנה. למה? אתם יודעים למה? מה אפשר להוציא עכשיו ספר תורה, לשים אותו פה, לשים שתי ידיים ולהישבע בו? רק שמירת הברית. בוטי, תקשיבו טוב. תבחנו אותי. מה אתם רוצים ישועה? בואו תהיו גברים.
אה? שמעתם פעם דרשה כזאת? בואו תהיו גברים. בואו נעשה עסקה. עסקה לפנים. מה שאתם רוצים. אישה, אישה. בית, פרנסה, רפואה, זוגיות, שלום בית, זרע של קיימה. מה שאתם רוצים. מה אני רוצה ממכם? 3 חודש, שמירת הברית. קיבלת. אה? קיבלת. איך קוראים לך? יוסף. יוסף בן? יוסף בן זהבה. בן זהבה. נעים מאוד, מנחם בן זהבה. מכיר אותך 20 שנה. אשריך. יותר. יוסף היקר, מה אתה רוצה מבורא עולם פה בעת רצון הזאת? קבל על עצמו שמירת הברית 3 חודש. מה אתה רוצה אחד, תגיד לי, דבר אחד. תחשוב, כל אחד מה שרוצה יגיד לי, הרב, אני מקבל עליי 3 חודש שמירת הברית. אתם יודעים למה 3 חודש? הריון של אישה, מתי ניכר? 3 חודש. ומי שאח שלו חולה, סבתא, אבא, דודה, מקבל על עצמו 3 חודש שמירת הברית לרפואתם, רואה ניסים. לזרע של קיימה של מישהו מהמשפחה, רואה ניסים. לפרנסה, לשלום בית, לזוגיות, מה שאתם רוצים. אתם יודעים למה הזיווג לא בא? כי אדם נופל בברית. למה לא זוכה לזרע של קיימה? נופל בברית. למה הפרנסה על הפנים? נופל בברית. למה החיים שלו גיהינם? נופל בברית. רגע שאדם פוגם ברית, אח שלי הכל פגום. הכל מתנפץ. אני שמרתי ברית לא 3 חודש. הנה פה במקום הקדוש הזה. שנים, שנים, שהברזל הגיע לראש, לא יוצא כדור. חברים נכנסים באמסטרדם לחלונות, לזונות, מחילה מגבותכם כבוד המקום, אח שלכם נשאר באוטו. יעידו על זה הרבה בחורים, אני לא רוצה להגיד את השמות. יעידו על זה בחורים שעדיין נשארו בחיים, מי שנשאר מהם. מסתלבטים עליי. הייתי מוריד את הכיפה על הפנים, מוריד את הכיסא, שומע זוהר ארגוב. בורא עולם יעיד עליי. בשמירת הברית כמה מסרתי נפש. אתם יודעים מה זה להגיד את המילים האלה? בורא עולם יעיד עליי. ואני אומר לכם, בן אדם שם לי ברזל בראש, פעמיים, לא יוצא כדור. פה בארץ, בקריית ים, ואחד בחוץ לארץ עם הצ'יצ'ני. ולא יוצא כדור. ואני לא מפחד. אני שומר ברית, אני מרגיש אריה. חברים מסתלבטים עליי. איזה בחורות יפות, הולנדיות. זה אני אחי, בטופ. לא מדבר על החלונות. שמה, באמסטרדם, בגיהינם. בגרמניה. בנורווגיה. בכל מיני מקומות בעולם שהייתי. והיה לי ניסיונות פצצות. הייתי הולך לא בשביל משהו, הייתי נראה ממש ממש טוב. ממש טוב הייתי נראה. הייתי עובר, אני אומר לכם את האמת. היו נוגעות בי ככה מנשקות. זה ישמע בדיחה, אבל אמת לעמיתה פה במקום הקדוש הזה. הייתי נראה טוב ממש. חברים היו איתי יודעים. הייתי עובר, נכנס בכל מיני מקומות כאלו, נוגעות בי מנשקות אותי. וככה הייתי עומד בניסיונות פצצות. אבל שמרתי את הברית, אמרתי מנחם, אם אתה לא שומר ברית, אתה אפס. אתה כלום. אתה סמוי, אתה מלשין, אתה אדביה. אתה שוטר, אתה קצין, אתה אפס. אתה לא תסתכל על עצמך במראה, יא מלשין. יא ככה וככה. אתה לא גברי, אתה לא גבר, אין לך מידות. אין לך עקרונות. אתה סתם ילדה. ככה הייתי אומר לעצמי. אני לא יכול לשמור ברית? אני לא אשמור ברית? השתבח הבורא בכל העולמות. אלא אני אשמור ברית ואני אעבור את כל הקריאת ים סוף. ימר לא יכלו עליי. תקשיבו טוב, ימר. ימר. בורא עולם יודע נאמנה. כל התיקים שלי זה היו ימר. יחבל ימר, כל התיקים שלי. לא יכלו עליי, אף אחד לא הצליח להפליל אותי. אפילו העד מדינה שניסה להפליל אותי, מת. הלך לישון ויעידו שמיים וארץ, לא נגענו בו. חברים אמרו לי, אנחנו מרעילים אותו. שולחים לו ציינית, עושים לו כוס קפה לפנים. אמרתי, מי שיגע בו, אני נודר נדר ונשבע באלוקי השמיים, אני לא אדבר איתו לעולם. הוא יהיה מחוק אצלי. זה יהודי. אף אחד לא ייגע בו לעולם. הייתי מנהל את התיקים ואנשים רצו לרצות אותי. ואמרתי, בורא עולם יעשה משפט. אני שמתי את עצמי, את הגוף שלי שלא ידפקו בו. שנקלענו למצבים של דקירות, אני שמתי את עצמי להידקר בשבילו. והוא מכר אותי. יש בורא לעולם. אני מוכל לו על הכל, שתבינו. רק אני רוצה לעמוד איתכם על הנקודה של הברית. אני שומר ברית, אין לי מה לפחד. היחבל, הימר, לא יכלו עליי. עד מדינה שותף, הלך לישון ולא קם. קצין חקירות בימר, העלים תיק של 17 שנה בצוהר. מטען, בלא משנה איפה. שטענו שאני שמתי את המטען הזה ונפל איזה בית של איזה
לא משנה של וכולי וכולי, שלושה במצב אנוש, אינדיאנים שהיו מביאים לשם בנות והיו נשים אותם ומריחים אותם, נותנים להם שם קריסטל וכולי וכולי ועושים להם דברים קשים מאוד. אמרתי, אני מוריד להם את הגג לרצפה, אני עושה להם פארק. פארק אני עושה להם, בנות ישראל. אם הגברים שבדור היו גברים, לא היינו נראים ככה, שתדעו. אבל בגלל שמחפשים אחד את השני ושמים מטענים אחד לשני, אז זה דם שחוזר. בדם של גוי אין דם חוזר. שופך דם האדם, באדם, דמו יישפך. זה נאמר על יהודי, לא על גוי. תקשיבו טוב. אז מישהו שאל אותי, הרב, למה יש לך קרעים בגוף וכדור בריאה? הרי הקדוש ברוך הוא צדיק. אמרתי שבדרך היו שותפים של ערבים, גם יהודים. אז הייתי צריך להרים גם אותם. מה לעשות? הם בחורים טובים, צמודים לכל מיני אינדיאנים. אז שאתה מרים, אתה מרים את הכל ביחד. והאדם הזה עולה יקר, אני ידעתי שזה יעלה לי יקר. הם היו מביאים יהודיות לערבים, אתם מבינים מה קורה פה? יעני הוא בדעמי מביא בנות לערבים והוא בחבר'ה, ומביא ערבים על יהודים, אז האדם הזה אין לו חלק לעולם הבא. אני פה בבית כנסת הזאת מעיד עליי שמיים וארץ, עם שתי ידיים על ספר תורה אין לו חלק לעולם הבא. האדם שמביא ערבי על יהודי אין לו חלק לעולם הבא. אין לו חלק לעולם הבא. עד שהוא לא יחזור בתשובה אמיתית, אמיתית, אין לו חלק לעולם הבא. תבינו מה זה הדבר הזה. אז אני שומר ברית, היחבה לא יאכל עליי, ימר לא יאכל עליי, ברזל מגיע לראש פעמיים, לא יוצא כדור. קצין חקירות בימר מעלים תיק, ששתי ספרות. אתם מבינים מה קורה פה? מלחמות עם ערבים בבתי סוהר, 20 יהודים ו-90, 190, 110 ערבים, באדרים, רימונים, אתם יודעים איך זה נראה שם. אגפים של 120 איש, 100 ערבים, 20 יהודים. כשם הגויים, כל מיני גויים בנוסף על הערבים. כמה יהודים? איזה מלחמות עברנו? 5 שנים, המאסר האחרון. איזה ניסים ראיתי? ניסים ונפלאות. בזכות מה? שמירת הברית. פרנסה בשפע. פרנסה תרדוף אחריך בעזרת השם. אמת לאמיתה. בזכות מה? בזכות שמירת הברית. הממון ירדוף אחריך. יצאו לזרוק עליך את הכסף. בסייעתא דשמיא. למה? אתה שומר ברית, אח שלי היקר. ולא יעזור כלום. מי שלא ישמע את הדיבורים האלו, ויפנים אותם ויוריד אותם ללב חזק, וימשיך לראות סרטים מצוירים, ויפגום ברית, וימשיך לפתוח את הפייסבוקים, את האינסטגרם, ויפגום ברית, החיים שלו לא חיים, ושידע שהוא לא עובר את יום הדין. אני אומר לכם משהו, רבותיי. קודם כל חודש בלי לדבר. 30 יום, 100 יום, בלי לדבר, רבותיי. קלאץ'. שמירת העיניים, בלי פייסבוקים, בלי אינסטגרם, בלי לפגום את הברית אפילו לא פעם אחת. תיזהר, תיזהר יא שוטר, יא קצין. תיזהר יא ככה וככה, אתה לא יכול לפגום ברית. תיזהר, אתה מוכר את אמא בברית הזה. אתה קובר את אמא, אתה קובר את אבא, שתדעו לכם, הרבה אמהות חולות במחלות. הרבה אבות חולים במחלות הסרטן, לא עלינו, לא עליכם, רק בגלל הילדים. רק בגלל הילדים, כי כשילד פוגם, מקללים את אמא ואת אבא. והם לא עוברים את הדין. זאת האמא שהביאה את הילד הזה לעולם. ומקללים את הרחם הזה שהביא אותו לעולם. פתא שתבינו, אני הייתי קשור לאבא שלי, אין דברים כאלו. אני אומר לכם, לא הייתי בתורה, הייתי דופק לעצמי כדור בראש. אני אומר לכם נאמנה, אני לא הייתי עובר את זה. לא הייתי עובר את המוות של אבא שלי. זה היה אח, זה היה חבר, זה היה שותף, זה היה אבא, זה היה הכל בשבילי. הכל. לא הייתי עובר את זה לעולם. אבל ידעתי, יש עולם הבא. יש נצח. אבא גבריאל היקר, המלך, אני אוהב אותך, אבא גבריאל בן רחל. הדרשה הזאת זה לא אני עומד פה, זה אתה עומד פה. אני הזרע שלך, וכל מה שיש לי בעולם זה שלך. אז עושים לך כבוד גדול בעולמות העליונים, אז על מה אני אתפוק כדור בראש? יש על מה לחיות, יש נצח. ואתם גם אותו דבר, רבותיי. כל התשובה שלכם תגן על ההורים שלכם. יתגן עליהם גם ביום הדין הגדול הזה, ראש השנה, זה יום קשה מאוד, רבותיי. דין הקשיא, אומר הזוהר הקדוש. זה דין קשה ביותר, שהרבה לא יעברו בדין. הרבה יגזר עליהם, לא עלינו, לא עליכם. חס ושלום, זה ימות באופנוע. זה יידרס באוטו, זה ימות בים, בתביעה. זה יישרף, זה מסמים, זה ממחלה. זאת ממחלה, זאת יידרס.
זאת בשינה, זה בשינה. מי לחיים, מי למוות, הכל נגזר בראש השנה, רבותיי. אנשים לא יודעים מה זה ראש השנה, הם חושבים שזה ללבוש לבנים, תפוח בדבש, תאכל רימונים, ראש של דג, וחזק וברוך. הולכים עם אמי וכפרה בחוץ. יום הדין! אתה יודע מה זה יום הדין? תראו אנשים, יש להם משפט, נגזר עליהם חודש. חודש בצוהר. תראה איך הוא מפרפר. עורך דין הזה, וכסף, ולמשקל, להביא, לעשות. מה קרה היה ככה וככה? לחודש לבית סוהר, תנוח קצת בבית כנסת. לך, תעזוב את האייפונים, את הניופים, את כל הזבל, תעזוב את כל הידידות, כל ההזיזות, כל העבירות. לך, אח שלי גיבור. לך, תנוח קצת בבית סוהר איזה חודש. בטן גב, לא יקרה כלום, אח שלי. תאכל ביצים קשות, קצת עוף. הכל טוב, קצת שון של הבית סוהר. מה יש, נשמה? שם כולם אוכלים אותו דבר. גם אם תהיה מולטי מיליארדר, תאכל את הבית סוהר. תאכל את הביצה של הבית סוהר, תאכל את העוף המפורק בתוך המים של הצ'ונט. תרפס אותו שם, מי פירק לי את העוף? חודש ימים בית סוהר, אדם מפרפר לא להגיע לבית סוהר. שחס ושלום הוא לא יגמור איזה חודש ימים באדרים או ברימונים. יום הדין, רבותיי, ראש השנה מתקרב. אם אתה תחיה או לא תחיה. אם אתה תהיה בריא או לא תהיה בריא. אם יהיה לך פרנסה או לא תהיה פרנסה, אם תתגרש או לא תתגרש, אם יהיו לך ילדים או לא יהיו לך ילדים, אם ההורים שלך יחיו לעוד שנה או לא יחיו. איך אמר לי מישהו? אומר לי הרב, מה השנה שעברה? עברנו אותה, היינו גם בחרביתה, גם עשינו שטויות ועברנו את השנה. וואלה, גם את השנה הזאת נעבור. אמרתי לו, אח שלנו גיבור, אם תעבור אותה תקרא לי, לא יודע איך תקרא לי. אנשים חושבים שכל שנה זה אותו דבר. אתם יודעים מה הזוהר הקדוש אומר? זה כמו העינית, אתם פה קרוב לים, אתם יודעים מה זה ברשת. יש את הרשתות, יש את העין של הרשת, יש עין גדולה, יש עין קטנה, יותר קטנה. כל שנה והעין הולכת ונסגרת יותר. מה שהיה שנה שעברה, תדע לך שהדין יותר מתוח לשנה הזאת. ואף אחד לא מבטיח כלום. וכל אחד ראה איזה אסונות סביבנו. איזה צרות, איזה מחלות, איזה תאונות, איזה אסונות, בארץ, בחוץ לארץ. נוכי עבדכם קברן, עבדתי תקופה בבית הגברות, הייתי קובר מתים, כל יום הייתי קובר 4-5 מתים ביום. אני אומר לכם נאמנה, אין גילאים, בחורות, גברים, 22, 24, 30, 35, לא זכו לי ילדים, זכו לי ילדים, זכו, עשו עסקים, מצליחים, מוצלחים, יורדים לבור אח שלי. הבור לוקח את הכל. מכסים, הולכים כולם, הייתי יושב ליד הקבר, ליד הבור וחושב, הייתי אומר מנחם, מנחם, הנה החיים. אתה רוצה לחזור בתשובה שלמה אמיתית כמו שצריך להיות גבר עד הסוף? לא חצי, לא פרווה. נשים איזה כיפה על הראש עם מגן דוד ומתנדנד, אה? בדעוין, יש לו איזה קו של הלוואות. בביתים, לא אח שלי, גדי, נשמה. עושה קידוש, יום השישי ויחולו השמיים והארץ בכל צבעם. ויש לו קו של הלוואות של רבית של חזיר. די, המלשין, יש יותר, די. די, תהיה גבר, די, מספיק, די, חרת הנשמה. תיישר קו עם בורא עולם. אתה מאמין בקדוש ברוך הוא? תיישר קו עם הקדוש ברוך הוא. תנצל ממחלות, מאסונות, מצרות. תזכה לאישה טובה. תזכה לבריאות, תזכה לחיים טובים. יהיה לך שקל, אבל יהיה בו ברכה. לא אלף שאין בהם ברכה, שיש בהם כללות. ודמעות של נרות שבת של אמהות שבוכים מתי הבן אדם הזה ימות שהבן שלה ייפטר מהריבית. לא דברים כאלו. כמה ג'יפים כאלו ראינו מגולגלים בוואדי. כמה אנשים על כיסא גלגלים לא יכולים ללכת, לא יכולים להביא ילדים. כמה צער גורמים רחמנא ליצלן. והוא רחום מכפר עוון. אבותיי, פשוט לקבל קבלות. להתחיל להשתנות, לעשות דרך. להתחרד לבורא עולם. להתחרד, זה לא מספיק. תגיד לי, אני מספיק לי. מי שאומר מספיק, אומר לו בוא נשמה, בוא תעלה. אתה יודע מה זה העולם הזה? ונתתי לך מהלכים בין העומדים, כתוב בנביא. אתה עולה ועולה ועולה ועולה, אם אתה אומר מספיק לי, זהו, שבת, תפילין, עזוב אותי הרב. אם זה קבלה שקיבלת עכשיו, אשריך. אבל אם זה משהו שאתה הולך איתו כבר הרבה שנים ואתה אומר, זהו, מספיק לי, אז בשמיים אומרים גם מספיק לחיים, לא צריך חיים. בת ישראל שמתחזקת ונעצרת, וזהו, מספיק למכנסיים, וזהו, די. הרב, אני שומרת שבת, אבל תראו אותה מתלבשת, השם ישמור ויציל, היא לא עוברת את יום הדין. אני אומר לכם משהו, היא לא עוברת את יום הדין. הפריצות היא קשה בין אלוקי השמיים.
אלוהים של אלו שונא זימה. הפריצות לכל בת ישראל אני קורא אמת לאמיתה. תדעי נאמנה, את משחיתה, את קוראת את נשמותיהם של עם ישראל. ואת נושאת בכל האבונות, בכל החטאים והפשעים. אמרה לי מישהי הרב, שישמור את העיניים שלו, שלא יסתכל עליי. מה, אני אחראית על העיניים שלו? אמרתי לה, את הולכת ערומה ואת שואלת אם את אחראית על העיניים שלו? את יודעת מה יעשו לך בעולמות העליונים צדיקה? וזה לא להפחיד, זה מציאות. סיפרתי על בתל מנווה שאנן. לא נווה שאנן, מבית שאן, סליחה. שהייתה נראית סוף הדרך, יפהפייה. הייתה מתלבשת גם השם ישמור ויציל, והיא הייתה מתחזקת מהשיעורים שלי מאוד. הרבה, הנה מכפרה. ככה הייתה מתקשרת אליה. אמרה, ברוך השם, היא בשני הבא, בסדר, מבינים עניין, הכל טוב. מה קורה הרבנית? אומרת לי, די הרב, נו. ברוך השם, שומרת שבת, אני אומר לה, לא מספיק. מתלבשת בפריצות, לא טוב, נשמה, אני מתחנן אליה בטלפון. היא אומרת לי, הרב, למה אתה בוכה? אני מדבר איתה ככה בתחינות, בדחילו ורחימו. אומרת לי, הרב, למה אתה בוכה? הכל טוב, כפרה עליך, הכל טוב. מוצא שבת, אמא שלה מתקשרת אליי, בוכה דם. בתל נדרסה למוות. הכל טוב, הרב, הכל טוב. תזרום. תזרמי, כפרה על הצורה שלך, תזרמי. הכל טוב. מועדונים, בילויים, זר על ותלה, נידה, זה לא הולך בחינם. כל מעשיך בספר נכתבים אין לטוב ואין לרע, ועל הכל האלוהים יביא במשפט. רבותיי, אתם לא יודעים בדרשה הזאת מה אתם יכולים לקנות. אתם יודעים קצת. יודעים קצת. אבל מי שיחזיק חזק את הדיבורים האלו שאני מדבר איתכם, אתם יודעים איך הוא יוצא מפה? זה אדם אחר לגמרי. נכנסת בן אדם אחר שנגזר עליו מוות באבון נידה, זר על ותלה וחילול שבת וכו' וכו'. אתה מקבל על עצמך קבלות פה ללמוד תורה, להתחזק במצוות, לכבד את ההורים, ברכת המזון, תילת ידיים. שנה אני רוצה להיות צדיק. השנה אני רוצה להצליח. איך הרב אמר? חודש. אני מקבל עליי חודש להיות צדיק. תלית קטן, מחר, על הבוקר, אפילו היום יהי רצון, לשים על הגוף. וראיתם אותו, זכרתם את כל מצוות אדוני. שכולה מצוות ציצית כנגד כל התורה כולה. תראה, בן אדם ילך עם גופיה מתחת לחולצה, ולא ישים ציצית. אח שלי, מה הבעיה? במקום את הגופיה הזאת, שים את הגופיה הזאת. קבל עליה שכר. דבר אל בני ישראל, ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית. ועשו להם ציצית, ועשו להם ציצית. ונתנו הציצית הכנף. תראו בורא עולם, אבא חיים שלי, כפרה עליך, אבא. נותן לנו חיים, עולם ומלואו. מה אתה רוצה, ציצית? כשחזרתי בתשובה, אז עשיתי לי רב. קודם כל חייב רב. אי אפשר לבד. מי שהולך לבד, יורד למטה למטה. חזל אמרו, עשה לך רב, והסתלק מהספק. ספק, גימטריה, עמלק. ספק, 240. גימטריה במספר, זה עמלק. אדם שאין לו רב, מי שילווה אותו ומתייעץ איתו, הרב שלי, הרב שלי, הרב שלי, ואמר לי מישהו, הרב שלי זה רבי דוד, רבי דוד קודש קודשים, מנעריה. הוא לא יכול להיות הרב שלך. הוא לא יכול להיות הרב של אף אחד מאיתנו פה. אתה יכול לבוא לקבל ברכה. אתה יודע מה זה רב? רב זה מישהו שאתה יכול להתקשר אליו, להגיד לו, הרב, יש לי ניסיון, הרב. הרב מגיע אליי בדודה, מגיע אליי עם חברה שלה, יש לי ניסיון השבת, הם באות שבת, משפחה לבית, יש לי ניסיון לפנים, מה לעשות, הרב? קשר אליי בחור מדברה, מאיזה בית מלון, אומר לי, הרב, יש לי ניסיון לפנים, המלצרית ערבייה, אבל היא נראית הולנדית. זה לא ערבייה, זה לא מה שאתה מכיר, הרב. ואני נראה טוב, הוא אומר לי, הרב, הביאה לי את הנס בבית מלון והשאירה לי מספר. אמרה לי, תתקשר אליי שתסיים, אני אבוא אליך לחדר. גויה. אומר לי, הרב, כפרה עליך, תעזור לי, הרב. מה עושים? אמרתי לו, אמיתי התקשרת אליי, לדעת באמת מה עושים? אומר לי, כן. אמרתי לו, תעשה, תקצה מהבית מלון, תבוא אליי לירושלים. צא! ניסיתי לשכנע אותו לבוא אליי לירושלים, לבוא לשם, איך שלא יוצאתי אותו מהבית מלון. סעתיק יצא, הכי חשוב. לא נפל איתה. אחרי זה הוא מתקשר אליי בשתיים בלילה, אומר לי, הרב, ניסיון פצצות. הראה לי, הייתה אונסת אותו. אונסת אותו, הכוונה ברוחניות. הייתה מפזרת לו את הנשמה. פזרת אותו, קוראת אותו, אז תהיה אחרי העבירה. נו, עבירה, חזק וברוך, אתה נהנה. לא יודע מה, 5-10 דקות, חזק וברוך. אחר כך סמרטוט, קצין, שוטר, סמוי, אדביה, מלשין. מה אתה נשמה? השתבח הבורא בכל עולמות. איזה בעשה אחר כך? נפלת עם גויה, זרע שלך בגויה. אתה יודע מה זה רבנו? הזרע שלך אצל הזונה, חילה מכבודכם, הזרע שלך אצל אשת איש. אתה יודע איזה בעיה אתה נמצא? יש תשובה. יש תשובה, אין דבר כזה, הכל על הכל יש תשובה. כל עוד הנר דולק אפשר לתקן, אבל צריך לעשות תשובה רבותיי.
ניגע קצת בתיקונים, בעזרת השם יתברך, למי שירצה, יוכל להיות איתי בקשר. לא קשה, חייב גם, בינינו חייב. אסור לנו להגיע לבית דין הראש השנה הזה, עם אבו נידה, גויה, זר על וטלה, אפלה אשת איש. שימו לב, חמש עבירות, שהזוהר הקדוש אומר שהשנה של האדם החדשה היא תהיה מקוללת. היא תהיה מקוללת. זה זוהר, זה רבי שמעון בר יוחאי, מפורש. מי שיש בידו אבו נידה ולא תיקן, לשנה החדשה, השם ישמור ויציל. הוא בא עם נידה ביום הדין למשפט. מה יהיה? אתם מבינים איך תראה השנה החדשה? הוא בא ליום הדין עם הפלה. יש לו הפלה בידיים. פעם יצא עם מישהי, נתן לה כסף, אמר לה, לך תעשי הפלה. וואלה, לא מתאים לי עכשיו. לא מתאים לו. קוצ'ה בריך הוא החליט שצריך בן זכר, הוא לא מתאים לו. מה לא מתאים לך? וואלה, לא מתאים עכשיו. עוד שנתיים. אתם יודעים כמה כאלה עשו הפלה ונשארו עקרות? מקום הקדוש הזה, הבית כנסת הקדושה הזאת תעיד. כמה נשים עשו הפלה כי לא בא לה, כשהיא רצתה, הקדוש ברוך הוא אמר לה, לא בא לי. עקרה, לא ילדה. לא זכו לפרי בטן ומתו עד סוף ימי חייהם. מה זה הפלה קטלנית? זה אבון רצח. אותו דבר בדיוק. מי שיש לו הפלה, איך יעבור ביום הדין? איך יעבור את בורא עולם? איך יעבור את הדין, את המשפט לפני הקדוש ברוך הוא? מי שיש בידו אשת איש, ולא תיקן. אבל הרב, זה היה לפני 20 שנה. עד היום אתה סובל. אפילו לפני 20 שנה, כאילו זה קרה עכשיו, רבותיי. כאילו קרה עכשיו, חייב תיקון. אתה לא יכול לעבור עוד שנים כמו שעברו עליך. אשת איש, גויה, הפלה, נידה, זר על וטלה, חייב תיקון. אני אשאיר טלפונים תכף. מי שירצה לעשות תיקונים יוכל להתקשר אליי. זה לא בעיה. אני אסביר את כל התיקון, תיקון אורגינל, על פי הבן איש חי הקדוש, רבנו יוסף חיים, על פי הזוהר הקדוש. בספר לשון חכמים, מביא הרב את התיקון של הפלה, אשת איש, גויה, נידה, זר על וטלה. בן איש, בן אישה, חייבים לעשות את זה לפני ראש השנה. לפחות כשר לרב, תתחיל לעשות חלק מהתיקון. תראה לבורא עולם, אבא, הנה, אני מתקן את זה, אבא. יש לך בידיים אבונות כאלו קשים, שעל זה נאמר זה קראת, ונחרטה הנפש ההיא מהמאה, אשת איש, הפלה, נידה, זה קראת. חייב לתקן. אז עוד מעט אני אשאיר טלפונים, אני רק רוצה להשאיר מקום לשאלות. בעזרת השם יתברך. אתה כבודו יסובב את המצלמה רבנו. קצת. הרב, תספר על סיוון, רגע, רגע, צדיק, רגע, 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 צדיק. בסדר, זה עלינו? כוון? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמר הרב, תספר על סיוון, זה בת קול, זה בורא עולם. בקיצור, למי שלא שמע, נמשיך עוד חיזוק קטן על הברית, שאדם יקבל עצמו באמת לשמור את הברית. אתם יודעים שאני הייתי שומע רבנים מדברים על הברית? הייתי רוצה להתאבד על זה. והייתי שומר. שומר תקופה, שנה, חס ושלום, זה בימים היום של 16, 17, כן? 18. עד שנכנסתי ברוך השם כבר בסייעת הדשמיה לכמה שנים טובות ששמרתי על עצמי טוב טוב. אבל קיבלתי על עצמי קבלות, הייתי שומר שנים. ואני אומר לכם, הייתי רואה קריאת ים סוף. אני מבטיח לכם נאמנה. רק תגמרו בלב, באמת. אדם יעשה חשבון נפש עם עצמו. הנה, פגמתי, קלקלתי, מה יצא? אחרי שתי דקות אתה אחרי העבירה. מה יש לך ביד? אבון זר על וטלה, שהוא קטלני ביותר. חרבת העולמות. הובי שבע נערי מלכות. חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, מלכות. שבע נערים, שבע נערות. שזה המזל של האדם, סייעתא דשמיא, פרנסה, בריאות, שלום בית, זרע של קיימא. כל מה שאדם צריך בזה העולם, זה שבע נערי מלכות. אדם שנופל בעבירות האלו, חמש עבירות שאמרנו, הוא מייבש אותם. הוא הוביש שבע נערי מלכות, אומר הזוהר הקדוש. ואז למעלה, אם תפרפר, לא משנה מה תעשה בעולם, לא תצליח להסתדר. המזל סגור. המזל סגור. זה הפשט. המזל סגור. בוא תעשה תיקונים, ותראה איך הכל נפתח. אבותיי זה בדוק. כל מי שמתקשר אליי, מתקשרים אליי עשרות, מאות אנשים, מכל הארץ ובעולם. עושים תיקונים לאבון נידה, גויה, זר על בטלה, אשת איש. בחורה שהכשילה גבר בזר על בטלה. היא נכשלה עם גוי. או היא בגדה בבעלה, או חס ושלום נכשילה בנידה, אבו נידה, כן? כל הדברים הללו, גם אישה חייבת לעשות תיקון. עוד מעט אני אתן טלפונים, כולם ירשמו את הטלפונים.
בעזרת השם יתברך, ואז בסייעת הדשמיה, אם אני לא עונה, עונה מזכירה, והיא שולחת לי את זה אונליין, ישר, היא שולחת את זה, זה מגיע אליי ישר. הרב, תתקשר, התקשר מורדכי מחיפה, רוצה לעשות תיקון גם הברית. כאשר דוד מצור שלום, רוצה לעשות תיקון גויה. קבל את זה ככה, עושה להם טלפונים, מלווה אותם בהכל. מההתחלה ועד הסוף עושים את כל התיקון. זה, אין דברים כאלו, אני אומר לכם. אין דברים כאלו לראות ישועה, ניסים ונפלאות לפנים, לראות את זה עכשיו אונליין. לראות את זה במזומן בזמן. אין יותר גדול מזה. ואדם שיש הענן, מה הרב רוצה מניח? שעזב אותי נידע, זה על בטלה, גויה, יש את איש. הכל טוב, הרב. אין בעיה שלי כפרה על הצורה שלך. לא תגיד לא אמרנו, לא דיברנו, אני את שלי עשיתי. באתי מירושלים, שפוך. הנהג לא יכול לנהוג, נהגתי את הדרך, באתי, השתבח הבורא. שם יודע, אני חוזר, מוצא איזה פינה ברמת גן שם, נכנס מתחת לבניינים, עושה כמה תיקונים לאנשים, מתקשר, זה נרדם שם, קריאת שמע שעל המיטה, באוטו. קם בבוקר, מקווה, תפילה, ממשיך את היום. בסייעתא דשמיא, מסרתי נפש. אני את החלק שלי עשיתי. סייעתא דשמיא. מי שיהיה חכם לשמוע, ינצל ממחלת הסרטן, בוודאות, לשנה החדשה. בוודאות. ינצל מגירושין, ינצל מבתי סוהר. ינצל מחולאים רעים. ינצל מעניות. אין לי ספק. כי הזוהר אומר, אבון עידה מביא מחלות ועניות. אבון גויה, אשת איש, אפלה, זר על בטלה. כל האבונות האלו סוגרים את המזל של הנשמה בעולמות העליונים. ואז הניצוץ הקדוש שנמצא אצלנו בגוף, הוא רק חלק קטן. עיקר הנשמה כבר נסגר לה המזל בעולמות העליונים. אז לא משנה מה תעשה, תפרפר, המזל סגור. וככה גם נראים החיים של האדם, תראו כאילו יושן, כל היום כאילו יושן. יוצא בחוץ, חוזר, אותו דבר, מעזב. לא תקדם בכלום. כלום, הבן, לא התחתן, לא בית, לא ילדים, לא... למה? עוד לא עשה את התיקון. ומעניין אותי, יש הרבה אנשים שהם יודעים שהם תקועים, המזל סגור, לא זזים דברים, והוא רדום. וואלה, רדום. עוד לא התקשר אליי, אולי הוא יודע לעשות את התיקונים, אני לא יודע. אולי התקשר לרב אחר, לא יודע. אני יודע שהוא עוד לא עשה את התיקון. רדום. אח שלי, מה קורה נשמה? מתי? מה אם אני יודע? אתה יושב שם על חבית. מתי תעיף את החבית הזאת? לא, הרב, זה היה לפני הרבה זמן. אבל הבאנו את הזוהר הקדוש, שאפילו אם זה היה 30 שנה ו-40 שנה אחורה, כאילו זה קרה עכשיו. וחייב לתקן. סיוון, רבותיי, הכרתי בחורה בהולנד. הייתי צריך להתחתן איתה, קרה את העיריות, נפלתי בצוהר, הייתי כמה שנים בבית סוהר בחוץ לארץ, הסגירו אותי פה לארץ, הייתי תקופה בארץ, יצאתי למעצר בית, הבחורה הגיעה. מהולנד, סיוון הגיעה לארץ, עשתה 1-4-4, משפחת אדרי בקריית ים, בלי עין הרע בן פורת יוסף, משפחה גדולה וכו', הגיעה לזה דוד, אמרה אני זה, הזיווג של הרב מנחם, מנחם אדרי, אמרו לה כן, נתנו לה את הטלפון של האבא גבריאל, זיכרונו לברכה. היא התקשרה איך שלא יהיה, היא באה אליי. אני חודש במעצר בית, היא הייתה עובדת בסוכנות של וולבו במרכז, בחולון. תכף תבינו גם למה אני אומר את הדברים הכל. והיא באה הביתה, דפיקות בדלת, אף אחד לא פותח. לא יודע מה קורה, בעצם נותנים לי לפתוח את הדלת. שאני אראה את סיוון, לא ראיתי אותה, הייתי בבית סוהר כמעט 3 שנים. שנתיים ומשהו בחוץ לארץ, עוד תקופה פה בקישון, ואז השתחררתי למעצר בית. בקיצור, רבותיי, התגדל והתקדש שם רבה. אני מעצר בית, הייתי חודש, חודש וחצי, לערך חודש. דפיקות בדלת, אבא זיכרונו לברכה לא קם, אחותי שתחיה לא קמה. אחר כך הבנתי מה עשו. פותח את הדלת, אני רואה את סיוון. לא ראיתי אותה כמעט 3 שנים. אין דבר כזה. רבותיי, בורא עולם צייר אותה. היא הייתה יפה, אבל מה יפה? אתם יודעים, יש בחורה שאחד מסתכל, אומר חמודה. אחד מסתכל, אומר יפה, אחד אומר סתם. זאת כולם מודים שהיא יפה. בהבטחה. שם צייר אותה. אבא שלה גרוזיני ואמא שלה רוסיה, היא יצאה מצוירת. אין דברים כאלו. נאמנה. כתוב בהלכה בשולחן ערוך, בסימן רש חפי סעיף י', הרואה בריאות נאות, מברך שככה לא בעולמו. היא הייתה שככה לא בעולמו. אז זאת בחורה יפה. אפשר לברך עליה את הברכה הזאת. שבורא עולם מביא ניסיון לאדם, הוא מביא לו אותו פצצות, הוא מביא לו אותו כפפה.
מה שאתה אוהב, איך אתה אוהב אותה, איך אתה רוצה אותה בלונדינית, עיניים ירוקות, כחולות, איך אתה רוצה אותה שטני, לא רוצה אותה שחומה, לא הרב, אני יותר בארגנטינה, הוא יותר בהולנד, כל אחד איך שהוא בא לו באיזה פאזה, יצר הרע מביא לך אותה כפפה, בדיוק לניסיון, ואם האדם יעמוד בניסיון, הקדוש ברוך הוא עושה לו ניסים ונפלאות. לא חוכמה ליפול ולהתרסק. רבותיי, עמדתי איתה בניסיונות, אני לא יכול לדבר איתכם פה, כי זה יעשה הרהורים. בורא עולם יודע שאני לא הייתי שם, בוא נגיד ככה, בסדר? אני לא הייתי שם. היה לי ניסיונות פצצות, אין מצב שאני עומד בהם. אני לא עומד בניסיונות האלו. חבל לכם על הזמן איזה ניסיונות, הייתי מחבא קרח, הייתי שם קרח על הבטן ובוכה, בוכה דמעות, שוכב על הספה, על הצד, לא יכול לזוז, לא יכול לזוז. מהניסיונות שהייתי עומד איתה. כמה שנים אני שומר את הברית, והיא באה לי פתאום בארבע לפנות בוקר, אני אומר את השמיכה, מחבקת, נשקת, הייתי מזיז אותה ממני והייתי בוכה לה. הייתי אומר לה, סיוון, אני מתחנן. כפר על הצורה שלך, כדור בראש, לעמלק, אני לא פוגם. לא פוגם בעולם, ראיתי את בורא עולם, הייתי מת. חזרתי, היה לי בית דין בעולמות העליונים. בן ישחי שפט אותי למעלה בשמיים. בן ישחי הקדוש. אני לא פוגם, אני מתחנן, כפרה. חיים, תעזרי לי. לא יכול. והייתי בוכה דמעות, היא רואה אותי בוכה כמו ילד והיא רוצה שנפגום. והיא לא רואה בעיניים, מה שנקרא. וניסיונות פצצות. פעמיים בשבוע הייתי מחבא קרח והייתי בוכה, לא יכול לזוז מהמיטה. באים אליי חברים, מה יש לך, מה נגנפת? מה, נהיית בבא? שתחרר, כפרה עליך בקטנה. אני אומר לה, סמוי המלשין, יש יותר. איזה בקטנה? מה בקטנה? פגם הברית בקטנה? פה זה בקטנה, שם זה בגדולה, אח שלי. אין יותר מבגדולה, מזר על בטלה, כן? אבון פגם הברית, קטלני ביותר. קטלני ביותר, אח שלי היקר. על זה כולנו משלמים. כל הדמים, בתי סוהר, כל השפיכות, דמים. כל מה שעברנו, כל בכי, כל צער, שלח את זה למקום אחד, אח שלי היקר. כך אומר רבי שמעון בר יוחאי מפורש. אבון זרע לבטלה. אבון גם הברית. כל זמן שהילדים האלה נמצאים בביובים למטה, אדם פוגם במקלחת, זה יורד לביוב, למטה. פוגם בשירותים, פוגם בית מלון, פוגם שם, מורח את זה שם, מורח שם, מורח שם. אח שלי, אתה תחזור בגלגול ואתה תאסוף את כל הזרע לבטלה שפגמת בעולם. זה זוהר מפורש. איפה שאדם פגם וקלקל, לשם הנשמה שלו יורדת, למטה למטה. וזה צער שאי אפשר לתאר אותו. עד שאדם יחליט בנשמה שלו, אני שומר ברית. אני מקבל עליי תשובה, אני לא פוגם, הרב, אני מוחק את האינסטגרם, מוחק את הפייסבוק, אני לא פוגם. בחורה עד שהיא לא תקבל עצמה ללכת בצניעות ולמחוק את הפייסבוק, את האינסטגרם, היא לא תעבור את יום הדין, הוא לא יעבור את יום הדין, רבותיי. זה אמת לאמיתה. זה עיקר הפצצות ביום הדין, עיקר הפצצה. ואם אדם בעל תשובה בדבר הזה, הוא זוכה לשנה, אין דברים כאלו. תבחנו אותי. תבחנו אותי בדבר הזה, הנה ראש השנה מתקרב. אף פעם בחיים שלנו לא הבנו מה זה ראש השנה. מי הבין מה זה ראש השנה? כמו שאמרתי, אנשים חושבים שזה דג, ראש של דג, קצת רימונים, חולצה לבנה, הלך לבית כנסת. העוקד והנעקד והמזבח, כולם שרים, תשרים כולם. השתבח הבורא בכל העולמות. השתבח הבורא בכל העולמות, וזה יום שנגזר עלינו מלחיים. אם ראיתם מישהו מת השנה, זה נגזר בראש השנה. מישהו נפל בחולי קשה השנה, זה נגזר בראש השנה. אם הוא היה בוכה ושומר ברית בתחילת ראש השנה שעבר, היה עושה תשובה אמיתית באלול, לא היה מגיע ולא היה מת ולא היה חולה, והיה ניצול מזה. אבל יצר הרע מרדים אותנו, הכל טוב אח שלי, הכל טוב איתך. מה, תראה איזה צדיק אתה אח שלי. תראה איזה צדיק אתה, תראה איזה מלשין אתה, תראה איזה שוטר, מניח תפילין, שומר שבת, יעני שומר שבת, עכשיו יושן כל השבת, מעביר אותה ככה מפה מעזב, פותח את המקרר, עומד מול המקרר, מוציא אוכל בלי קידוש, בלי ברכה, יהיה מלשין, יהיה שוטר, יהיה ככה וככה, מה אתה נוגע באוכל? מה אתה נוגע באוכל? לך תול ידיים, תעשה ברכות השחר, לך תעשה שמה ישראל, תפוס את הכל של הקידוש, תעשה קידוש, מה אתה אוכל? מי תיכה לאכול בלי קידוש? אתם יודעים מה זה לאכול בלי קידוש? מה זה לאכול בלי הבדלה במוצאי שבת? מה המוות הכי קשה בעולם? שמעתם? הסקרה. שימו למה אומרת הגמרא, הסקרה זה מיטת חנק הכי קשה בעולם. זה כמו להוציא צמר גפן משיח קוצים. כך אומרת הגמרא בברכות. זה נקרא הסקרה. מי מת במיטת הסקרה? אומרת הגמרא, מי שאוכל בלי הבדלה. לא מבדיל על היין. מוצאי שבת לא מבדיל. אין המבדיל.
חוץ מזה שאמר רבי צדוק, שם בפרקי דרבי אליעזר בחף, פרק חף, אמר רבי צדוק, כל שאינו מבדיל על היין במוצאי שבת, כל שאינו מבדיל על היין במוצאי שבת, מי שלא עושה הבדלה במוצאי שבת, אינו רואה סימן ברכה לעולם. לעולם. אתה יודע מה זה לעולם? אתה יודע מי זה רבי צדוק? זה כמו רבי שמעון בר יוחאי. הוא אמר, הפה הקדוש שלו, לא הבבא סאלי. בבא סאלי זה יד של רבי צדוק. אתה יודע מי זה רבי צדוק? כל שאינו מבדיל על היין במוצאי שבת, אינו רואה סימן ברכה לעולם. ואם הוא אוכל, מיטתו בהשכרה. אם הוא אוכל בלי הבדלה, מיטתו המיטה הכי קשה בעולם, רבותיי. תראו איזה גמרא. ואז שואלים למה פלוני מת בחנק. איך הוא נחנק, הרב, אתה לא מבין. ראיתי אותו הרב, התעוררתי, הסתכלתי עליו וכולו נחנק, לא הצלחתי, לא היה לי מה לעשות. כמה כאלה טלפונים אנחנו מקבלים? אנשים נחנקים בלילה במיטה, לא עלינו, לא עליכם. למה לא עושים הבדלה במוצא שבת? עכשיו מי שלא שומר שבת לא יכול לעשות הבדלה. איך תגיד המבדיל בין קודש לחול, שעשית את השבת חול? זה הלכה בשולחן ערוך. מי שלא מבדיל, מי שלא שומר שבת לא יכול להבדיל במוצא שבת. את צריך לשמור שבת בשביל להבדיל במוצא שבת. ואז הברכה תהיה גדולה. בקיצור רבותיי, סיוון אצלי בבית, ניסיונות לפנים פצצות, אני בוכה דמעות, רוצה כבר להתחתן איתה, לא מאשרים לי לצאת מהבית, מהמעצר בית, הייתי מזיק ברגל, 100,000 ערבות, נמצא בבית, לא נותנים לי לצאת, לא נותנים לי לצאת, אמרתי נסדר קידושין בבית, מתחתן איתה בבית, הבאתי לב לאחים, הרב אשר מלכה מקריית ים, בסייעתא דשמיא, של ציון זיכרונו לברכה, היום הוא גר בדבריה, ציוויון, מזכה הרבים בלב לאחים, יד לאחים, כל מיני וכו'. בקיצור, שלחו לי רב מסדר קידושין בבית, הזמנתי חצי עולם אצלי בבית, לא רק בבית, יש שם גינה, זה כזה יורד למטה לבחוץ. בקיצור, אין מקום, בחניון, בגינה למטה, בבית, בחצר, במרפסת, הכל פוצץ, הכל מלא. שירים, אחיך חליפה, רבנית, סבלת קלה, רוצה לקדש אותה בבית, אחרי כל הפצצות של הניסיונות. רוצה לקדש אותה, אני יושב עם הרב, כתובה, הוא מסביר לי את הכתובה, שרק סוטה ועונתה לא יגרה. מה אני צריך לתת לה? מה אני חייב לה? דפיקות בדלת. מסתכל על הדלת, אני רואה את הימר. לא מבין, מה קורה? עשיתי חשבון, באותו רגע נפל לי הכל. אמרתי, תראה מנחם, זכות השומר את הברית, בורא עולם מציל אותך ממנה. היית צריך להתחתן איתה בחוץ לארץ, יריות, נפלתי בצוהר, הייתי כמה שנים בצוהר בחוץ לארץ, הסגירו אותי לארץ, השתחררתי, לא הצלחתי להתחתן איתה בחול, בארץ עכשיו, אני יושב איתו על הכתובה, רוצה לשים לה טבעת, באים ימר. אמרתי, זה לא הזיווג. בורא עולם אומר לי, חלה, זה לא הזיווג. אני הולך לחדר להחליף את הבגדים, לטרנינג, נעליים, לעשות איזה תיק. אבא נכנס לחדר, זיכרונו לברכה, מחבק אותי, אומר לי, כפרה עליך, מנחם, שים לה טבעת. אמרתי לו, אבא, אני אוהב אותך אהבה גדולה. זה לא הזיווג שלי, זה לא האישה שלי. אומר לי, איזה זיווג, כפרה עליך, אתה הולך מאסר מפה לתאילנד, והוא רחום מחפר אבון, חס ושלום. איזה זיווג? שתהיה מי שתהיה איתך, התייחדויות, ביקורים, איזה זיווג, על מה אתה מדבר, הוא אומר לי. תתחתן, איזה זיווג. אמרתי לו, אבא, זה לא האישה שלי. אני אוהב אותך אהבה גדולה, אבל מה שתגיד אני אעשה? שימו לב, כיבוד הורים. לא הזיווג שלי, הוא יגיד לי לשים לטבעת, אני שם לטבעת. אמרתי לו, אבא, מה שתגיד לי אני אעשה. הוא ישר, הוא ניבל, הוא אומר לי, לא, אתה יודע מה לעשות. זהו, תראו מה זה. זרקתי את הכל עליו, מה שתגיד לי אני עושה, אני אצא שם לטבעת. אומר לי, לא, תעשה מה שאתה יודע, אחרי שהוא שכנע אותי. תעשה מה שאתה יודע, אני סומך על הדעת, תורה שלך, מה שאתה עושה שלך, בורא עולם איתך. אמרתי לו, אבא, כפרה עליך, אני אוהב אותך, זה לא הזיווג. חיבקתי חברים, עניינים, מבוכה, איפור, יפה, אין דברים כאלו, רבותיי. אבל זה לא נגמר רק ביופי. אם זה לא הזיווג, אתם מבינים שזה לא הילדים גם. אתה מבין שאתה מפספס את הגלגול גם. זה לא הסלטה הזאת. תצטרך לחזור עוד הפעם בגלגול. כי זה לא הנשמה, זה לא הנשמות, זה לא הילדים. אתה יודע, זה חפסה חבל על הזמן. מי שמתחתן וזה לא האישה שלו, ובדרך כלל הרבה לא זוכים לאישה שלהם, והראיה, מתחתנים כמה חודשים, טק מתגרשים. זה לא הזיווג. אם זה היה הזיווג, זה לא היה צריך להיות ככה. אבל מה המדד אם זה הזיווג או לא הזיווג? מה המדד לזה? הקדושה. לפחות את היסוד הזה לפחות לעשות. שתשמור על עצמך, אני שומר על עצמי, לא פוגע מיטה עד לחופה. אם נכנסת לחופה ושמת לה טבעת, זה הזיווג. אם אתם פוגמים, לעולם לא תדע אם זה הזיווג. ולכן תראו כמה גירושין. היא מתגרשת, יש לה ילד, שתי ילדים, הוא מתגרש, היא מתגרשת, הוא מתגרש. ים גירושין. משהו מפחיד. מזבח בוכה, בורא עולם בוכה. תראו איזה צער. למה? כי זה לא הזיווגים.
זה לא הזיווגים, זה לא ממשיך, אין לזה כוח להמשיך. בקיצור, רבותיי, הסתכלתי עליה, היא עושה לי עם האצבע ככה, סיוון, שתחיה. אומרת לי, שים לי את הטבעת, מני, אני אוהבת אותך. רבותיי, ניסיונות, חבל לכם על הזמן. אני אומר לה, סיוון, אני אוהב אותך. אני אלך, לא יודע מה יש לי שם, בינינו, אני אומר לכם את האמת. אני יודע שאני לא אשים לה טבעת. אני אומר לה, אני אלך לחקירות, לא יודע מה מומי. זרקו רימון בבת גלים. לא יודע, אתם צעירים, אתם. מי שקצת יודע מהזמן שלנו. רימון רסס בין רכבים של ערבים, שתי ערבים, שלוש ערבים נפצעו במצב קשה מאוד. רסס לא אלם, רסס של הטנקים, של הצבא. משהו עונג שבת. חוספסים יפים, תפוח, אגס. נכנס בין הרכבים, התפוצץ להם שם לאינדיאנים, אני הייתי חשוד בתיק הזה. הימר, באו לקחת אותי על התיק הזה של הרימון הזה. איך שלא יהיה, שלושה שבועות הייתי בחקירות. סיימתי את החקירות, קיבלתי טלפון, אני מתקשר הביתה, אני אומר, השתבח הבורא בכל עולמות, אבא עונה לטלפון, אומר לי, כפרה עליך, יא צדיק, אני אוהב אותך. אמרתי לו, איזה צדיק, בסעדי ובצעדי, של העיראקים התימנים, על מה אבא מדבר? אומר לי, אני אוהב אותך. אמרתי לו, אבא, חיים שלי אתה, הכל בסדר? שמע לי ככה, מתרגש, בוכה. הוא אומר לי, סיוון בהיריון. בוטי, תקשיבו טוב, סיוון בהיריון. עצרתי רגע, באתי פצצה לפנים, כן? אמרתי לו, אבא, סיוון בהיריון, זה לא ממני. אני שמרתי על עצמי פצצות. אין מצב בעולם, אבא, אני אוהב אותך, חיים שלי אתה. הוא אומר לי, אני אוהב אותך. איך ידעת אבל שהיא לא האישה שלך? אמרתי לו, אבא, כפרה עליך, איך בהיריון? רק תסביר לי, חיים שלי, תסביר לי איך היא, לא, איך היא בהיריון. שמרתי על, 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 על עצמי, לא פגמתי איתה, ושמרתי גם עליה. שהיא הייתה רוצה לצאת למשפחה כאילו להפיל, ואני לא יודע שזה להפיל. זה לראות משפחה, הייתי מדביק לה את אחותי, רחל. יש לי אחות יותר טוב מבחור טוב. גבר, יעבור את כל החקירות היא עוברת. יאמר, יחבל, בחור טוב. אמרתי, נדביק לה את רחל, עברה כל כך בחיים, עברה איתנו. רחל, חיים שלי, שימי עליה, את יודעת שאני אוהב אותה, סיוון, זה החיים שלי. היא יוצאת איתה, היא חוזרת, לא, הדודים לא הגיעו. הייתה אומרת, הגיעו דודים מהולנד, הגיעו מפה, משם, מצ'כיה, מפראג. היא רוצה להפיל ואנחנו לא יודעים. היא עושה משחק שהיא בנידה וכו' וכו' ולא יודעים, הילדה בהיריון. מפה תבינו, אני לא רציתי לספר לכם איזה ניסיונות היו לי איתה, כמה היא שכנעה אותי ובכתה שנהיה ביחד לפני החתונה. שאני אחשוב שזה הילד שלי. חבק איזה אמסטף, איזה פיטבול קטן. וואלה, זה לא שלי, אח שלי גיבור, זה לא שלנו. כמה הורים מחבקים ילד לא שלהם, אתם יודעים? כמה כאלו, כשאין יראת שמיים ואין טהרת המשפחה ואין שבת, אז מה הרבנית תעשה? בקיצור, רבותיי, תראו מה זה. אבא אומר שהוא ראה אותה מתפתחת, גודלת וכו', נתה לה כוס. אמר לה, סיוון, תביא שתן. תביא לי שתן. אתנה שתן, אבא עשה את הבדיקה, ילדה בהיריון. אומר לה, סיוון, את בהיריון, התחילה לבכות. אל תגידו למני, אל תגידו למני. אל תגידו למני, אני אתאבד, אני אתאבד, וכו' וכו', חס ושלום. ככה היא אמרה על עצמה. אבא אמר לה, לא נגיד, רק תגידי מה קרה, איך קרה. ואז היא אומרת שהייתה עובדת בסוכנות של וולבו בחולון, ובעל המקום היה איתה בכוח, היא ילדה מאוד מאוד יפה ותמימה כזאת, זו ילדה של חוץ לארץ, לא של הארץ, המקוחות האלו, כן? זה לא המקוחה, היא תמימה פשוטה. איך שלא יהיה, הוא היה איתה, היא נכנסה להיריון, והיא באה אליי בשבוע הראשון. שתבינו. חודשיים וחצי היא הייתה איתי בבית. והיא הייתה בהיריון. אם אני הייתי פוגם איתה פעם אחת, אתם מבינים מה הייתי מפסיד? אה? וכשהשתחלתי מהבית סוהר, התחתנתי עם בחורה שקוראים לה סיוון. תראו מה זה, בן פורת יוסף, בלי עין הרע. תראו מה זה כוח. זה לעומת זה ברא אלוהים. אמר לי, מנחם, יש לי ניסיון פצצות. בוא נראה אם אתה אמיתי. אתם יודעים איפה בודקים יהלום אמיתי? איפה בודקים? במלחציים. אם זה סתם אבן, זה יהיה חול. אתה תלחץ חזק, זה יהיה חול. לא יישאר מהיהלום הזה כלום. אם זה יהלום אורגינל, מה שלא תעשה הוא יישאר יהלום. בורא עולם שם אותנו במלחציים של ניסיונות. מי שבאמת יהלום אמיתי, עומד בניסיון. מי שנהיה חול, הוא לא יהלום. את רוצה להצליח בחיים, תהיה יהלום אמיתי. אתה רוצה להצליח בחיים, תהיה יהלום אמיתי. אז יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, שנזכה כולנו לשמור את הברית. אמן! אמן!
ונזכה להתחזק בתשובה שלמה, אמן! בתורה ויראת שמיים, אמן! בורא עולם יגזור עלינו לחיים ולא למוות, אמן! לרפואה ולא לחולי, אמן! לבריאות איתנה, אמן! לשמחות ולא לאבל, אמן! לחירות, לגאולה, לירושלים טובה, אמן ואמן כן יהי רצון. אבותיי, עכשיו זה השפיץ. זה הפינה של השפיץ עכשיו. קבלות. אני עובר בין כולם, שם זריז אבל. קוראים לי מנחם בן זהבה, אני מקבל עליי להניח תפילין. סתם דוגמה אני נותן לכם. כן? קוראים לי שמעון בן רחל, מקבל עליי ברכת המזון, שמירת הברית, למחוק את הפייסבוק, את האינסטגרם, לא יודע מה. כל אחד מקבל על עצמו קבלה. עכשיו תקשיבו טוב. אין ספק שעשינו עבירות שהתחייבנו עליהן מוות. התחייבנו מיטה. אין ספק. עכשיו בקבלות האלו של ברובע מדרת מלך, בעזרת השם יתברך, אחר כך צלם, אתה מצלם את כולנו ביחד. אני אעמוד שם איתם, כולם ביחד, בעזרת השם נעשה תמונה. כל הקהל הקדוש הזה בעזרת השם, בלי עין הרע בן פורת יוסף עליכם. אני רוצה להכניס אתכם, לקעקע אתכם בכל באלבום של זיכוי הרבים בירושלים, בישיבת הבן איש חי במאה שערים. שם התמונה גדולה, אתם תבואו שבת, אתם תראו את התמונה שלכם שם. בעזרת השם יתברך בלא נדר. אני רוצה להוריד את הקעקועים, אפשר? אפשר להוריד את הקעקועים, אבל תדע שמי שעשה קעקוע באותו רגע עובר איסור. אחר כך אין איסור בקעקוע. גם אם הוא לא הוריד את הקעקוע, אין איסור, מעיקר הדין. אדם לא חייב להוריד את הקעקוע. למה אני אומר את זה? שלא תסתפק בקבלה הזאת. אתה מבין אח שלי היקר, אני רוצה שתקבל קבלה עומדת. קיבל על עצמו שמירת הברית. תהיה וקשם בערי, הוא יודע, גם אני אתן את הטלפון שלי. בערי ככה, קרוב אלינו מאוד. בעזרת השם יתברך, נכוון אותך למישהו שעושה, יש לו מכונה, יש איזה גמח בירושלים של מוריד קעקועים. מה זה גמח? מחיר עלות. תמיד זה הגמח. מחיר עלות, מנקים קעקועים מהגוף. זה טוב, אבל מעיקר הדין לא חייב. אני רוצה הרמת יד, הרב הנברי, שמירת הברית, ברכת המזון, כיבוד הורים, קריאת שמע של המיטה. מה שאתם רוצים. נעשה את זה בזריזות, נברך את כולם. אני חייב לטוס מפה. בסייעת הדשמיה. כן, אח שלי יקר. שאלה לי אליך. שאלה. אני בן 34, ברוך עם 3 ילדים. ברוך השם. לקחתי... כן, אשריך. שמה עשית? שלקחתי את אשתי, כן? כן. יעקב, תחזיק את המצלמה ככה על כולם. כל מי שמדבר, אתה מצלם אותו. אתה שותף שלי, יעקב. יעקב חיים. הייתי חי בגמרון ובשבת, היום... כן. התגרשתי. כן. עברתי את מה שעברתי, שאני שומע שאימא של הילדים שלי נמצאת במסיבות, כמות כאלה. איך אני מפה מתרומם ומתחיל את החיים? חוץ מלהיות מבחורות בבתי מלון, במקומות כאלה, להעביר את הזמן שלי, בסיטואציה שאני נמצא בה. אני לא רווק, כן. ואני לא גרוש בן 60. כן. ואיפה אני מתחיל במצב שאני נמצא בו, לעשות צעד בחיים שלי, כי אני מרגיש את עצמי נחשב, ויכול כמת. עשיתי את זה שלי, התחתנתי, עברתי את ההצגות, הדאווין של הכל. ואיפה אני מתחיל את החיים שלי מגיל 33-34? אתה צעיר בן פורת יוסף. כן. אז ככה. לא שאני רווק בן 20 או ברוש, כבר אחרי סיבובים של החיים. בין לבין, מאיפה אני מתחיל את החיים שלי? אז ככה, בעזרת השם ידבר, דבר ראשון צריך להאמין באמונה שלמה, נשמה. באמונה שלמה. שכל מאי דאביד רחמנה לטב אביד. שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה לטוב גמור. וגם זו לטובה. תאמין בבורא עולם, תלך בתמימות, אל תשאל שאלות. תמים תהיה עם השם אלוקיך, זה שאתה שואל אותי זה בסדר, זה טוב. זה טוב, תשובה. תשובה. זה שלא דעת יוסף. אתה לא, לא, הכל טוב. לא אלמן ישראל, יש גם רבנים חשובים. אחי היקר, אבל יש רבנים חשובים, אני מסכים. דור מפחיד אמת, זה הסוף, זה אחרית הימים. הקדוש ברוך הוא הולך פוצץ את העולם, זה בינינו, במאמר מוסגר. לכל אלה שחוסכים וקונים וחושבים שיבנו ויעשו, אני אומר להם מראש שהכל נופל ברצפה. הקדוש ברוך הוא הולך פוצץ את העולם, זה רק שאלה של זמן, ואין לאדם אלא רק תשובה. אני אומר לך עצה טובה, אחי היקר, תברח
לאבא. ניפלה נא ביד אדוני, כי רבים רחמיו. הנה אנחנו אומרים את זה עכשיו בסליחות. ניפלה נא ביד השם. תברח לקדוש ברוך הוא. מה זה אומר? שמור שבת, תניח תפילין, שים עליך תלית קטן. תתחזק בתורה ומצוות, אני מבטיח לך שבורא עולם יעשה לך קריאת ים סוף. יראה לך ניסים ונפלאות. ויעשה לך פרק שני מושלם. פרק ב' מושלם. אתה יודע כמה תלמידים יש לי פרק ב'? אומרים לי הרב, לא חלמנו בעולם שיש אפשרות של פרק ב' מושלם. ולא רק פרק ב', יש לי תלמידים גם של פרק ד'. לא עליכם. אבל פרק ב', ואתה תהיה מאושר בעזרת השם. רק תחזיק חזק בתורה ותגיד תמיד, כל מה דאביד רחמנה לטב אביד. כל מה שבורא עולם עושה, לטובה עושה, ותראה את זה בעיניים שלך איך זה קורה. בסדר? מה אתה מקבל על עצמך? אתה שומר שבת? בוא נסגור את הפינה לראש השנה רבנו. את השבתות האלו, חודש קדימה, ארבע שבתות, תן לי אותם. מה אתה אומר? קיבלתי? יהי רצון, איך השם שלך ושם של אמא? גבריאל בן בעל בן גילה. גבריאל בן גילה, אל שדי יגזור עליך, פרק ב' מושלם, אמן! אמן! אישה טובה, אמן! אמן! ויציל את הילדים שלך שיהיו בתלמודי תורה, אמן! אמן! והגרושה שתחזור בתשובה שלמה, אמן! אמן! והשם ייתך פרנסה בשפע, אמן! אמן! חזק וברוך. כן. כן. אתה יודע שפגשתי את אריק ויינשטיין במיאמי, אתה יודע. מה זה מציאות? הייתי חודש וחצי מיאמי, לוס אנג'לס, מקסיקו, ניו יורק, דרכך. הוא שואל אותי איך הגעתם אליי. אריק ויינשטיין במיאמי זה מישהו מאוד מוכר וכו' וכו'. כשיצאתי מהשיעור בחיפה, אז הוא בא אליי, אומר לי הרב, יש איזה יהודי יקר, אולי יוכל לעזור וכו' וכו'. השתבח הבורא, פגשתי אותו במיאמי, תראו, לא מאמין. בכבוד. כן. אמרתי, מה זה שיקור? לשיקור. לא, אמיתי. לא, נהדר, אתה עומד ומושבע ומנודר מהתורה מששת ימי בראשית. אתה רוצה לקבל עצמך עכשיו סחי, לקבל את השבת? אני מסתור, איך לקבל את השבת? לא, אתה לא מסול כמו שהיית. לא, הייתי... עכשיו אתה סחי לעומת מה שהיית, אני זוכר, רבנו. כן. כן, אני זוכר. למה לא? למה לא? הכל טוב. מצווה, כן. אין תסביכים, חברים. מה אתה מקבל אצלך עכשיו? חבל על הזמן, רבנו. כן. חוזר לשמור שבת? קשה. תפילין. תפילין, אתה מניח כל יום? מה, אתה מעשן בשבת? דבר חופשי, אז מה אם זה מצולם? תאכל את זה, מה זה, חשיש? לא. תאכל, במקום לעשן, תאכל את זה. כן, אפשר להריח בשבת, כן. תחזיק טוב, יעקב. אפשר להריח בשבת, רק אל תחלל שבת, כן. לא הבנתי, עוד הפעם. אי אפשר להתיר, רבנו. הרב עובדיה לא יכול להתיר חלחלת שבת. אין צדיק, רבי שמעון בר יוחאי לא יכול להתיר את השבת. אין מה להתיר, אין שם נדר, זה מה שאני מסביר לו. עומד ומושבע מהתורה. רבנו, התחייבת מששת ימי בראשית. נשבעתי ואקיימה לשמור משפטי צדקך. זה אומר שעמדת בבית דין של מעלה לפני שירדת לעולם, ונשבעת והתחייבת לשמור שבת. אז לפני שהתחייבת אצלי בשיעור, התחייבת שם. תפילין, אתה יכול להניח כל יום? 5 דקות, יש? שם יגזור עליך אישה טובה, בית טוב, אמן? אמן. כל אשר תפנה תשכיל ותצליח, אמן. אמן. צנח התואר לבורא עולם, אמן. אמן. וברכה ללינוי בת שני. לינוי בת שני, אני שדה יחזיר אותה בתשובה שלמה, אמן. אמן. זרות טובות, חיים טובים, שנה טובה, פוריה, אמן ואמן. אמן. תגיד לה לקבל איזה קבלה קטנה. חזק וברוך. איך השם שלך, צדיק? כן. כן. איך השם? אתה מולי רבנו, מטריקו לבן. כן, אח שלי. אוראל בן? זיווה וגבריאל. אוראל, מה מקבל על עצמו? יאללה, לשנה החדשה. שומר. שומר שבת? שומר. שומר את הברית? משתדל להניח תפילין. משתדל לאכול, להתקלח. תפילין, אתה מניח כל יום? משתדל.
משתדל, טוב. אז בעזרת השם יתברך, אתה נותן לי את החודש הזה שמירת הברית. חודש, רבנו, שנה טובה. לעבור ראש השנה, יום הכיפורים, עשרת ימי תשובה. חודש. חודש. קבל עליי, טוב. ותפילין גם, אתה מחזק את המצווה. אל שדה יגזור עליך חיים טובים, אמן. אמן. תשובה שלמה, עד שמה ברכה, הצלחה, פרנסה, בריאות, אמן. אמן. כן. אני יש לי בעיה בעמק עכשיו. עזוב את זה, תשאיר את זה לארבע עיניים, אחר כך. בסדר, אחר כך. מיכאל, מה מקבל על עצמו, מיכאל? תפילין. תפילין, חזק ובור כפיים, רבותיי, מה אתם מדומים? וואו, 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 מיכאל היקר, את שדה יגזור עליך, אישה טובה, בית טוב, אמן. כל אשר תפנה תשכיל ותצליח, אמן. מה שתוכל בשמירת הברית, שמירת שבת תעשה תצליח, אמן. חזק וברוך. מיכאל, מאחוריך, איך קוראים לו? שלומי. שלומי? שלמה היקר, מה אומר? שלמה, בחור טוב, לא מפקיר. שלמה, תפילין, שבת, מה קורה עם שבת? שבת, שלמה. שבת. חודש, ארבע שבועות, ככה, אלה השבועות הגדולות של יום הדין, של יום הכיפורים. ארבע שבועות האלה, תן לי אותם. מבטיח לך, אתה תהיה שנה, אתה תברך אותי כל החיים. אה? שתדל, ותפילין תניח? אמן. אין שדה יגזור עליך חיים טובים, אמן. תשובה שלמה, עד שמה מצלחה בכל, אמן. אמן. יא צדיק. איך השם? יוסי בר סמי. יוסי בר? יוסי בן זהבה. יוסי, יוסף בן זהבה, אין שדה יגזור עליך חיים טובים, אתה נשוי? כן. שם יגזור עליך חיים טובים על האישה, לילדים כל אשר לכם, חיים טובים, פרנסה, בריאות, שפע גדול, שנה טובה, פוריה, אמן ואמן. אמן. עזק וברוך. ליד יוסף. ליאור ביטון. ליאור הצדיק. השם ישמור עליך. ליאור, מה אומר צדיק? תגיד לי מה לקחת. שבת, שומר? כן. יפה. אני אתחיל ממה אני עושה? לא, תלית קטן יש? כן. קריאת שמע עם וידוי על המיטה יש? רק זה לא. חזק וברוך. תודה לבורא עולם. אתה נשוי? השם יגזור עליך ברכה והצלחה, אמן. שלום בית, פרנסה, ברכה. תשובה שלמה ירד שמיים, אמן ואמן כן יהי רצון. שמע ישראל עם וידוי, בסדר? חזק וברוך. איך השם? אנטון. איך השם? אנטון מוזנאי. אנטון היקר. קבלה. מה שאתה אגיד. שבת. שבת, רבנו. זה כל התורה. למה אתה מעשן? שותה גם, מעשן. הבנתי, כמה אתה מעשן בשבת? בשבת אני אנסה לא לעשן, אבל בימים רגילים. שבת, אל תעשן, רבנו, תוריד את האש. אל תדליק אש בשבת. גדול. בסדר. בסדר? ותפילין, יש לך בבית? כן. תתחיל להניח חמש דקות? שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. השם יגזור עליך אישה טוב, הבית טוב, אמן. אמן. כל אשר תפנה תשכיל ותצליח, אמן. חזק וברוך, איך השם, רבנו? שם עם החולצה עם הכיס. מוריאל, מה אומר אחי? נשוי? יאללה רבנו, תן איזה קבלות ככה, שמירת הברית, שבת. תן, אל תפחד, תן לבורא עולם. רגע, אני רוצה שתקבלו קבלות, רגע, לפני שאתם פה. הנה, אני בא אליכם עכשיו. הרב, הוא בא מנהריה במיוחד. מנהריה במיוחד, הרב, אשריך. יאללה רבנו. אנחנו מיוחד. עוד דקה, רגע. דקה, זה טיק טק, רבותיי, כל אחד יחשוב, אני מגיע שם, שם של אמא, מה מקבל? ככה זה ירוץ. בסדר? חברים, קבלות, לחשוב משהו, אני מגיע, שם, שם של אמא, תפילין, שבת, ברית, חזק וברוך. הנה הבחור פה. עד צדיק. כן. אמן, השם יגזור עליך חיים טובים, אמן. וואו, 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 וואו. שמירת שבת, שמירת שבת, אשריך. השם יגזור עליך חיים טובים, תשובה שלמה, הצלחה בכל, אמן. נהריה, מה אומר לנו רבנו? שבת, שומר? שמר. עזוב משתדל, שומר? שמר, בעבר. זהו, מקבל על עצמך? 26 שנה, שמר. יאללה, אח שלנו יקר, שותף שלי אתה. נו, נשמה, חוזר לשמור שבת, זהו. ארבע שבתות, איזה בלי נדר? זה עם נדר, אתה יודע, שבת אין בלי נדר, שבת זה הכל. שבת, לא מעשן. לא מעשן, שומר שבת, ארבע שבתות האלו. אתה מניח תפילין כל יום? קריאת שמע של המיטה עושה עם וידוי? אשמנו, בגדנו, עושה את הוידוי? תעשה את הוידוי. גם. אלה ימים של תשובה, מאוד חשוב. יופי, ותעשה וידוי בלילה. השם יגזור עליך אישה טובה, אמן. בית טוב, פרנסה טובה, אמן. זכותך תגן עלינו, אמן. אמן. אם אמרו
רפואה שלמה לאימא? מזל בת מסעדה. שמגזור עליה רפואה שלמה, אמן. תהיה בריאה וחזקה, אמן. זקנה ושיבה טובה, אמן. אמן. אח שלנו היקר, שמשמור אותך, אוהבים אותך רבי. אדי בן ברוריה. אדי היקר, בטח, אדי בן ברוריה. איזה קבלה קטנה, אדי היקר. אני לוקח על עצמי לשמור את הברית. אמן, כפיים רבותיי. או, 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 איי, איי, איי. אשריך בורא עולם, איזה ילדים יש לך, איזה בנים. אהבתי אתכם, אמר אדוני. שמגזור עליך חיים טובים, אדי היקר, בן ברוריה. פרנסה בשפע, הצלחה, שמירה, הגנה, הצלה, הצלחה, שפע גדול, אמן ואמן. איך השם אח שלי היקר? לפני שאתה משפשף. כן, נשמה. לא תגיד לי בעולם הבא, הרב, למה לא אמרת לי הרב? אתה יודע מה זה קבלה עם כולם עכשיו? זה גדול מאוד. אתה מניח תפילין כל יום אח שלי? שבת שומר? שבת שומר, גיבור אתה. אני רוצה שבשבת... תילת ידיים בבוקר? עולמי, ובשבת תשים עליך תלית קטן, יש מצב? רק בשבת, תתחיל. על הכיפה, קשריך, כפיים רבותיי. שם יגזור, איך השם? השם של אמא. בן בן אליזה, השם יגזור עליך חיים טובים, אמן. יגזור עליך פרנסה טובה, אמן. אישה טובה, אמן. בית טוב, אמן. בואו למסובב שאני אקדש אותך וימול את הבנים שלך, אמן. מי שיתחתן ואני לא אקדש אותו, בטעות, הם יודעים. אני מקדש ומל את הבנים, שלא יהיה טעויות. רגע רבנו, לפני שילכו פה, הם רוצים ללכת? איך השם רבנו? עומר. עומר היקר. עומר בן אמא? מזל. מזל. מקבל על עצמי ברכת המזון. ברכת המזון, כפיים רבותיי. שזה אומר נטילת ידיים לאמוצי וברכת המזון, טוב? שם יגזור עליך אישה טובה, בית טוב, פרנסה, שמירה, הגנה, הצלה, הצלחה, שנה טובה פוריה, אמן. איך השם? בטח. איך השם רבנו, תוך כדי. תוך כדי שום. תודה אח שלי היקר. תודה רבה, מה עם אהבת חינם? אהבת חינם, נו אני ואתה נתחזק באהבת חינם, שמשמור עליך, תצליחו, אמן. אמן. תכף אני נותן טלפונים שלי, תהיו איתי בקשר. תיקונים, כל מי שרוצה תיקונים, אשת איש, הפלה, גויה, זלת בטלה, נידה, אל תשכחו. רבנו, אין זמן, רגע, אתה איתי אחר כך בסוף צדיק, אני אוהב אותך. מאחוריך הוא מרים יד, רוצה קבלה. איך השם? הראל בן ליאת. הראל בן ליאת, היקר. השם ישמור אותך, אמן. אמן, אחי היקר. מה אחי? מוחק אינסטגרם. וואו, מוחק, מוחק, בעלי. הוא מוחק את האינסטגרם ואת הפייסבוק. שם ארבע שבתות, שומר, השם יגזור עליך חיים טובים, תשובה שלמה, ירד שמיים, ברכה, הצלחה, פרנסה, בריאות, אמן, שעה טובה, אמן, כן אחי, שמות הברית, קדימה, יאללה, פס, קדימה, שבת, שומר, קיבל עצמו שמירת הברית, איך השם? אור בן? שרה, השם יגזור עליך חיים טובים, אמן, אישה טובה, בית טוב, תשובה שלמה, אמן, כל אשר תפנה תשכיל ותצליח, אמן ואמן, עידן היקר, איזה קבלה, הבן של אלברט היקר, עידן היקר. שעה לימוד תורה כל יום. כפיים רבותיי. אשריך, עידן היקר. שדע יגזור עליך חיים טובים, ועל אבא ועל האחים ועל המשפחה כולם. לחיים טובים, שנה טובה פוריה, ברכה, הצלחה, פרנסה, בריאות, שפע גדול, אמן ואמן. כן יהי רצון. איך השם רבנו? דוד בן דבורה. קבלה. תלית קטן כל החיים, אמן. השם יגזור עליך חיים טובים, כפיים. השם יגזור עליך, חיים טובים, אישה טובה, בית טוב, פרנסה, בריאות, שפע גדול, אמן. אמן, כן יהי רצון. אח שלנו שעומד. איך? תבל בן מיכל. איזה קבלה, תבל היקר. משהו, חזק אותנו, אח שלי. שמירת הברית? שמירת הברית, ברכת המזון, תפילין? ושבת. שבת יעשה בסירות נפש, אמן. בעולם יעזור לך, יגזור עליך חיים טובים, תשובה שלמה, רד שמה ברכה, הצלחה, פרנסה, בריאות, אמן! כן, אדי היקר. אלמוג, אני חוזר אליו. אלמוג, כן, רפואה שלמה. אל שדה, יש לה רפואה שלמה למיכל בצרה. השם יגזור עליה רפואה שלמה. רפואת הנפש ורפואת הגוף. כל אשר תפנה, תשכיל ותצליח, אמן ואמן, כן יהי רצון. אמן ואמן. עוד קבלות, מי שאיתנו בצופים גם יקבל קבלות, נראה ישועות. כן, יעקב, יעקב היקר, יעקב הצלם, השם ישמור אותך. אני האמת לפני חודש, וחצי זכיתי למחוק את האינסטגרם, את הפייסבוק. וואו. אז אני חושב ש... בעל השם אדם מבא לך, שאני השנה להתחתן, אני לוקח לתני 3 חודש מילת ברית. וואו, 3 חודש מירת הברית! כפיים! וואו, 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 וואו
הוא רוצה ברכה שהשנה אני אחתן אותו, הוא מתכוון. אז אל שדאי יזכה אותנו שהשנה בעזרת השם ירצון בפניך אדוני אלוהינו ולבותינו שנזכה לחתן אותך השנה, אמן! בקרוב ממש יהיה בשורות טובות השנה, ובקרוב ממש נחתן אותך בנים שכרים, הצלחה בכל, אמן ואמן. שבירת הברית שלוש חודש, חזק וברוך. השם ישמור עליך יעקב היקר. חזק וברוך, יעקב היקר, כן. חבוד, איך השם שם אח שלי שעומד? אורן בן גלית. כן, שבת. וואי, כל הכבוד. כפיים, רבותיי, שבת. השם יגזור עליך חיים טובים, אמן. שנה טובה פוריה, ברכה, רפואה, הצלחה בכל, אמן. שעה טובה, בית טוב, אמן. לאתך אח שלי, איך קוראים לו? בר בן לימור. תפילין ושמירת הברית. כפיים. השם יגזור עליך אישה טובה. בית טוב. תשובה שלמה, יראת שמיים, הצלחה בכל. אתה שלום, ביתך שלום, כל השם לך שלום, אמן. אמן. איך השם שלו עם החולצה הכחולה פה? אתה לא פה. אז אני בשבילך פה. אני אתחזק בשבילך עוד קצת בלימוד התורה, אמן. השם יגזור עליך חיים טובים. הצלחה בכל, אמן ואמן. אשריך. פה אח שלנו, גיבור. איך השם? כן, שמה, שמוריד את הפנים, עכשיו לא יעבירו אותנו. רון היקר, תדע, עכשיו אתה מצולם לזיכוי הרבים, לקידוש השם גדול. רון היקר, מה מקבל על עצמך? ניסוע לאט. רון היקר, אני אגיד לך מה תקבל. ניסוע לאט. ניסוע לאט. רון היקר, תקשיב. בלילה, לפני שאתה נרדם, אח שלי, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, אומר, וידוי, חטאנו, אבינו, פשענו, לפני שאתה נרדם, זהו, אחי היקר. אתה תזכור את זה? יש שם וידוי, בשמה ישראל, תגיד את הוידוי. השם יגזור עליך חיים טובים, אמן. שמור עליך ועליי בדרכים, אמן. יציל אותנו מתאונות דרכים, אמן. מכל סכנה ומכל פגע רע. מבטל מעלינו את כל אויבינו. חרבם תבוא בליבם וקשתותם תשברנה, אמן. ומי שמזרע ישראל, שבורא עולם לא יכניס לך חרב בלב שלו, שבורא עולם יעביר אותו מעבר לים, יעשה תשובה ויחזיר אותו אלינו. אמן. בטח, רפואה שלמה לשושנה בת. רומיה, שדה יגזור עליה רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף. אין לה רפן עליה, אין לה רפן עליה בכלל עמו ישראל, אמן ואמן, כן ירצון. זכות הוידוי אח שלי. אתה לא מפקיר אותנו, רון, אל תשכח. אשריך, פה אח שלי יקר. כן, איך השם? סגי. סגי היקר בן? נטלי. נטלי, השם ישמור אותך. איזה קבלה אח שלי, כבוד השנה החדשה, ראש השנה, יום כיפור. וידוי ותפילין. חזק וברוך. השם יגזור עליכם חיים טובים, תשובה שלמה, ירד שמיים, ברכה, הצלחה, פרנסה, בריאות, אמן! אתה שלום, איתך שלום, כל השם לך שלום, אתה שומר שבת? מה עושים עם השבת, רבנו? איפה הנפילה, מועדונים או סיגריות? לא, לא, מועדונים, לא מעשן. מה, אבל אי אפשר ככה, שבת, קודש, רבנו, ראש השנה, מה, ביום הדין, רבנו, גם לצאת? ארבע שבתות, כי זה עוקף את יום הכיפורים גם. שבת הזאת, שנייה, שלישית, רביעית, אתה עוקף את הכל. ארבע שבתות, כפיים רבותיי. שם יגזור עליך, אישה טובה, בית טוב. פרנסה, הצלחה, סייעתא דשמיא גדולה, אמן. אני כבר איתך יוסף, אל תדאג, גם אותו יצירה צריך בה. איך השם? מעוז בן קרן, איזה קבלה. מעוז, אתם חברים ביחד? ארבע שבתות? תפילין? שמירת שבת, שמירת הברית. נתחזה גם? ארבע שבתות, תפילין, כפיים רבותיי. השם יגזור עליך אישה טובה. בית טוב, פרנסה, בריאות, הצלחה, שנה טובה, פוריה, אמן. אמן. איך השם? כן. יש משהו רוצה להגיד לך, אני מבקש שתברך אותו שיזכה להנחת תפילין, שמירת שבת ושמירת הברית. איש שם אדוני מבורך, מעטה ודולה משדה, יתמלא ברחמים על היהודי. דוד טוויטו בן אסתר, שיזכה להניח תפילין, לשמור שבת, לשמור את הברית, לחזור בתשובה שלמה, אמן ואמן, כן ירצון. אמן. ואת שדה יתמלא ברחמים על הבן? כן, אין בעיה. יוסף חיים בן אורלי. ואליהו, אל שדה יבטל מעליו כל גזרות קשות ורעות, יזכה אותו שמירת שבת, שמירת הברית, תפילין, תחזק בתורה ויראת שמיים, אמן ואמן, כן ירצון. חזק וברוך. שדי יגזור עליכם חיים טובים, שפע ברכה, הצלחה, שנה טובה, פוריה, רפואה שלמה. אליהו בן אסתר. לא צריך להגיד את השם, הבן אשך אומר אם הוא לידך, אל תגיד את השם, שלא יהיה כיתוב. השם יגזור עליך חיים טובים, תשובה שלמה, ירד שמיים, ברכה, הצלחה, פרנסה, בריאות, שפע גדול, אתה שלום, אתך שלום, כל אשר לך שלום. שנה טובה, פוריה, אמן ואמן, כן ירצון. שנה טובה, פוריה, הצלחה בכל, אמן ואמן, כן ירצון.
תבורך. תברך את לזיווג את לירז בתאליס. לירז בתאליס, אל שדה, יגזור עליה חיים טובים, זוגיות מושלמת, רפואה וחיים, הצלחה בכל, אמן ואמן. זיווג, זוגיות מושלמת לאלתר, אמן. אמן. כן, אח שלנו גיבור צדיק. יאב בן דליה. מה מקבל על עצמו? משהו חזק. אח שלנו גיבור. אה? אתה אומר גוזל. התחלתי. קודם כל, נטילת ידיים בבוקר, בקטנה, אח שלי. אתה קם, נוטל ידיים, חובה. בסדר? נטילת ידיים? ובעזרת השם, עם תפילין, 5 דקות, שמה ישראל, זה אפשרי? אז בוא נחזק את זה, אחי. חזק את זה, נשמה. תן על זה כוח. נטילת ידיים, תפילין, ואם זכרת אותנו, אח שלי, בלילה, שמה ישראל, וידוי. השם יגזור עליך אישה טובה. בית טוב. תשובה שלמה. חיים טובים. בטל מעליך ומעלינו כל גזרות קשות ורעות. אמן ואמן. אשריך. תצליח, אמן. איך השם שם? כן. דורון בן יוחבד. שמירת הברית, אשריך, אחי היקר, אשריך. גיבור! גיבור, שמירת הברית. תגיד לי, שומר שבת? יש מצב שם את 4 שבתות האלו של יום הדין, של יום הכיפורים, את הימים הנוראים האלו? 4 שבתות, אח שלי יקר. אמן! שם יגזור עליך חיים טובים, אמן. תשובה שלמה, יראת שמיים, הצלחה בכל. אתה שלום, ביתך שלום, כל אשר לך ולנו שלום, אמן ואמן, כן יהי רצון. אמן. איך השם? מי לא קיבל פה? פה. איפה הוא? הנה אח שלנו גיבור. רגע, פה יש פה משהו לעבודתו. שי בן אורלי. שי בן אורלי היקר. שי היקר, מה מקבל על עצמו? שמירת הברית. וואו, כפיים רבותיי, שמירת הברית. הרב, אנחנו עובדים ביחד בתיווך, אז אם אתה יכול לתת את זה בלחה, בעזרת השם. בטח, אתם עובדים ביחד בתיווך? כן. אני אומר לכם משהו, 10% לישיבה שלי, אתם רואים ניסים, קריאת ים סוף. קחו את הבן איש חי, זה ישיבת הבן איש חי, שותף איתכם בעסק. 10%, נכנס 1,000, אתה חותך 100, שם בצד. נכנס 10,000, אתה חותך 1,000, שם בצד. קשר אליי הרב, אני רוצה לתת את השותפות של הבן איש חי. רואים ניסים ונפלאות. יש? השם יתברך, יגזור עליכם חיים טובים, אמן. אמן. תשובה שלמה, ירד שמיים, ברכה, צח הפרנסה, בריאות, שפע גדול, אמן. אמן. כן יהי רצון, ואתה נשוי? תזכה לאישה טובה בקרוב, אמן. אמן. בית טוב, אמן. אמן. חיים טובים, אמן. אמן. מי פה הנה אח שלנו גיבור? פה הצדיק הזה, כן. כן, אח שלי, אתה. אתה היה צדיק. מה מקבל על עצמו? לשנה החדשה להתחדש. אמן, כפיים רבותיי. כפיים. שדה יזור לך חיים טובים, אישה טובה, בית טוב, כל השעת תפנה, תשכיל ותצליח, אמן. רפואה וחיים, פרנסה, הצלחה וסייעת הנשמע הגדולה. הצלם יצלם את הצלם. בעזרת השם הצלם, רגע שנייה צדיק אני איתך, הצלם יצלם את הצלם שלנו הצדיק, יהודי יקר מאוד, מה מקבל על עצמו בעזרת השם? ברכת המזון, כפיים רבותיי, שפע, ברכה, פרנסה, נסיים לאכול לחם, סעודה, להודות למי שאמר והיה עולם, האל הזן אותנו ואת העולם כולו, בטובו, בחן, בחסד, ברווח, ברחמים רבים. שדה יגזור עליך חיים טובים. אתה שלום, ביתך שלום. אתה נשוי רבנו? ישכין שלום ביניכם, אהבה ואחווה, שלום ורות, פרנסה בשפע, הצלחה בכל. וימלא הקדוש ברוך הוא משלום לבך לטובה, אמן ואמן, כן יהי רצון. אמן ואמן, אשריך אחי יקר. מי יש לנו שם, הרי הראיתם לי פה? כן, אח שלי יקר. צלם אותו יעקב היקר. קריאת שמע ונטילה. קריאת שמע ונטילה. אל שדה יגזור עליך חיים טובים, אמן. ברכה, הצלחה, פרנסה, אמן. מה עם הברית שם, משהו, תכניס בתמונה קצת, משהו קדימה. שמירת הברית. שבת אני לא מדליק אש. כן. משתדל. איפה אתה בשבת יוצא? לא, מה פתאום, בבית. אז מה בא לשמור שבת, אחי? איפה הנפילה, בטלפון? רק הפלאפון מופיע. רק הפלאפון, כן. מה אתה אומר? נמחוק את הפייסבוק. אח שלי היקר, שבת. אבל זה ימים של דין, אחי. שבת זה כל התורה. חייב נשמה. את השבתות האלו של ראש השנה, יום הכיפורים, חייב נשמה. אם לא השנה, הוא רחום, אח שלי יקר, אני אוהב אותך. אי אפשר לעבור את זה ככה, צדיק. תן לי את השבתות האלה של השלוש-ארבע שבתות האלו, בקטנה נשמה, זה יהיה מאחוריך, אין לך שנה טובה. לא רוצה להבטיח לך, סתם, ואני אנסה, באמת שאני אנסה. אמן. השם יגזור עליך שמירת שבת, אמן. אמן. באהבה ולא על ידי סורין, אמן. אמן. בשמחה ובטוב לבב, ייתן לך עוז ותעצומות ויציל אותך מהשטן, מיצר הרע, ותזכה לשמור שבת, אמן. אמן. חזק וברוך, הנה הצדיק הזה שלנו פה. אמן. ש...
שאל שאלות יפות. השבת של השנה ולשון הרע. אמן! לשמור מה השבתות? השבת של השנה. מה עם השבת? ארבע שבתות. לא, לא. מה לא, לא, מה לא, לא. בוא נתחיל, אתה יודע מה? שתי שבתות. תן לבורא העולם, אמר הקדוש ברוך הוא פה בסייעתא דשמיא אחד. אחרי זאת, בעזרת השם יום הדין, ראש השנה ויום הכיפורים. בסדר? כן. שם יגזור עליך חיים טובים, אמן. אמן. תשובה שלמה, ומשם והלאה, כל החיים תשמור שבת, אמן. אמן. אמן, כן, מרצון. פה, מפה, כן. בעזרת השם, בפעם שעברה, נקבל לעצמי, ככה, בלי עוד פעם להביא לפה את הרב עוד פעם. אמן, זה היהודי שארגן את השיעור, רבותיי. אתם חושבים שאני דרשתי פה? לא, זה היהודי שדרש. אני רוצה שתדעו משהו, היה בשיעור פעם שעברה, לפני כמה זמן זה היה אח שלי? שלושה חודשים. כולם קיבלו קבלות? הייתי איתו ביחד. נכון, אדי היקר. זה שבת, זה תפילין, שמירת זה, זה, זה. אומר לי הרב, אני מקבל עליי להביא אותך לפה, בעוד זמן מה. והנה הוא עשה את השיעור. אני מביא אותך ליוקלם פעם הבאה. יאללה, בעזרת השם יתברך. אמן. שם יגזור עליך חיים טובים. אתה נשוי? אישה טובה, אמן. בית טוב, אמן. נשא טובה, אמן. אני אזכה לקדש אותך ולמול את הבנים שלך, אמן. אמן. אמן, יהי רצון. השכם, מי פה עוד? עוד. כן, אח שלי יקר. בעזרת השם, דניאל, להיכנס לישיבה השבוע. וואו. קבל על עצמו להיכנס לישיבה השבוע ללמוד תורה. שמירת הברית, הכל והכל, שבת שומר ברוך השם. כל מה שיש בדורייתא, אני הולך לך. אז אל שדה יגזור עליך חיים טובים, תשובה שלמה, אישה טובה, בית טוב, אמן. יש פה את אריסטוקר, סנוקר בר. ועוד הרב, אני שומר כבר ארבעה חודשים על הברית, זה כמו אש בנשמה. שם יגזור עליך חיים טובים, יושב אותך בכל העניינים, אמן. הצלחה וסייעתא דשמיא הגדולה רבותיי. גם מהצופים איתנו, מי שיקבל קבלה, נברך אותו. בעזרת השם יתברך, גם יתברך, וזה עת רצון גדולה בשמיים. כן צדיק. בטח. נכנס לישיבה, אם תגיד לי עכשיו את כל המדינה, אני אברך. השם ישמור אותך. את מי לברך? יניב בן אהובה. יניב בן אהובה, אל שדי, יגזור עליו חיים טובים. תשובה שלמה, רד שמה ברכה, הצלחה, פרנסה, בריאות, שפע גדול. כל אשר יפנה, ישכיל ויצליח, חיים טובים, רפואה וחיים, פרנסה, בריאות, שפע גדול, שמירה, הגנה, הצלה, הצלחה. אמן ואמן, כן יהי רצון. יש פה עוד מישהו? כן, רפואה. נצר? בן חיה. שדי יבטל מעליו כל גזרות קשות ורעות, יגזור עליו חיים טובים, תשובה שלמה, רד שמה ברכה, הצלחה, פרנסה, בריאות, שפע גדול. אמן. אשריך, אחי. אני גאה בך על השבת, אתה לא יודע כמה. ואם אני, אז מה בורא עולם? יש פה עוד מישהו פה שלא החליק לנו? אח שלנו גיבור שמה, כולם קיבלו שמה? זוג לנו איזה כוס מים קטן, רבנו. אהבה גדולה. לא, לא, הוא רק מים. זה קיבל על עצמו רבנו פה. צדיקים שלנו, גיבורים, אוכלים עוגה. מה עם השנה? רוצים שתאכלו את השנה, לא רק את העוגה. בוא תצלם אותם פה, יעקב. בוא תראה איפה מתחבאים, בוא. בוא תראה מה גיליתי, איזה שילוח הקן. שילוח הקן. פה, פה. השם ישמח אתכם. אח שלי יקר, איך השם? דניאל. דניאל בן אמא. איך קוראים לאמא? כוכבה. דניאל בן כוכבה. קבלה לשנה החדשה, אח שלי, להתחדש במשהו חזק. אני אעזור לך? אפשר לעשות משהו עם השבת? את השבתות האלה, רבנו, את הארבע שבתות של יום הדין הגדול, ראש השנה, יום הכיפורים, צריך לעשות. כן? אתה לא מעשן, אתה מעשן? מעשן. לא תעשן בשבת. אמן. אתה מניח תפילין? אפשר להתחזק בזה? אמן. השם יגזור עליך אישה טובה, אמן. יגזור עליך חיים טובים. תשובה שלמה, ברכה, הצלחה, פרנסה, בריאות, אמן ואמן. איך השם? סגי בן רחל, מה אתה אומר, אחי? אה? תחשוב שנייה. צדיק. תפילין, יש לך? תוכל להניח? כל יום? עזוב משתדל, שתדל להתקלח, לאכול. תניח, כל יום. כל שעה ארבע בצהריים, חמש, לא עבור עליך יום אחד. תוציא? חמש דקות, שמע ישראל תוריד. בסדר? ובלילה גם, קריאת שמע של המיטה גם. השם יגזור עליך חיים טובים. אמן. שעה טובה, בית טוב, רפואת הנפש והגוף. אמן. כל אשר תפנו תשכילו ותצליחו, אמן ואמן. אמן. יש פה עוד מישהו שלא קיבל קבלה? פה, פה. מי? איך השם? הבן שלך, אדי היקר. איך השם צדיק? סתיו שמעון אלחנה. סתיו שמעון? אלחנה. בן טלי. בן טלי. שלך, אדי היקר. שמשמור עליך, אמן. אמן.
ידענו ביחד, אני ועדי. ביחד, ראה הכל, ידע הכל. כל מה שסיפרתי לכם, עדי ידע הכל. ראה הכל. השם ישמור אתכם. עדי, תצליח בכל, אמן. אמן. מה צדיק, מה מקבל על עצמו? תבוא לבוקר לבית כנסת, כי אני כבר שומר שבת. איזה צדיק, בבוקר תקום לבית כנסת? כן. וואו, ככה זה חשוב. ביי, ביי. אז בורא עולם יגזור עליך גזרות טובות, אמן. אמן. שנה טובה פוריה, אמן. אמן. בעזרת השם ביתו בזמנו, אישה טובה, אמן. אמן. לעזור לך שמות הברית, אמן. אמן. ורפואה שלמה, רפואת הנפש והגוף, אמן. בכלל עמו ישראל רפואה שלמה, אמן ואמן. כן. עילוי נשמת, אפשר? להבדיל עילוי נשמת? חנניה עטר בן? ז'אז'ו. ז'אז'ו. אפשר גם לעילוי נשמת מנחם קלפון בן? מנחם קלפון בן? אבל אתה לא... לעילוי נשמת זה בסדר. אם זה לא השכבה זה בסדר. לעילוי נשמת? מנחם קלפון בן? נייפה. וציון מלכה בן עודד. אביגיל בן מנחם. ופנחס בן? אביגיל. אביגיל. סבא של היום האזכרה של אברהם בן ישועה. אברהם בן ישועה, השם יגזור עליו. ימלא חסרונו רוח אדוני, תניחנו בגן עדן ובכל בני ישראל, לשכבים או בכלל הרחמים ועשה לכל בני רצון ונאמר אמן. אמן! בצורה בצורה חיים, אמן ואמן. כיוונת לך שיעור לעילוי נשמתו? ששריך, מה עשית לו? היי, מה עשית לו, היי? לעילוי נשמת אביה בת אסתר. אמן ואמן כן יהי רצון. לעילוי נשמת? רפאל בן פני. רפאל בן פני? כאילו רפאל אפרים ובן פני. אמן, רוח אדוני תניחנו בגן עדן, אמן ואמן כן יהי רצון. לעילוי נשמת אברהם בן סימי. אבא, זיכרונו לברכה, נשמתו עדי צורה בצורה חיים, אמן ואמן. בעזרת השם, מול מלכות שמיים. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ואין. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ואין. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ואין. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אנא אדוני הושיע, אנא אדוני הושיע, אנא אדוני הושיע, אנא אנא אדוני הצליחנה, אנא אדוני הצליחנה, אדוני הצליחנה, אדוני הצליחנה. כן יהי רצון, אמן ואמן, כן יעשה אדוני. יקם אדוני דברנו, נעשה ונצליח לעולם. ואין שדי יבטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות, וכל מיני מחלות, וכל מיני אסונות וצרות, וכל מה שליבנו ירא וחרד, אל שדי יוציאנו ויצילנו, יוציאנו לחירות, לחופשי, ויבטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות, וימלא כל מי שעלו ליבנו לטובה לעבודתו יתברך. יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם, יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. מי שברך אבותינו קדושים אברהם יצחק ויעקב משה ואהרון יוסף דוד ושלמה יתמלא ברחמים, הרבי ישעיהו יוסף בן זרי, הרב פינטו שיחיה, רבנו ישעיהו יוסף בן זרי, אל שדי ישלח לו רפואה שלמה, רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, בזכות הקבלות יעמוד לו לרפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, אמן. בכלל כל חולי עמו ישראל והרב דוב קוק בן אליזה שושנה, שדי ישלח רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, והרב בן ציון מוצפי בן טובה, רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, ולכל חולי עמו ישראל, אמן ואמן, כן יהי רצון, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות צלעי וגרו בן לתרום מצוות שלמה אדוני החפץ, למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתגדש, שמר הבא, דעל מעדיב אחי ומותי וימליך מלכותי ויצמח וקנה וקרב משיחי, חי אכון ויום אכון ומחי עד לכל בית ישראל, הגלה ובזמן קריב, נמרו אמן. שמר הבא, אמן, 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 אמן,
יתברך לעלם לעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפר ודומה ותנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה לשם עד הקודשה וריחות לא נעלה מן כל ויחדה שירתה תשבחתה ונחמתה אמירן בעלמה מימו אמן על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיון ועל כל תלמידי תלמידיון דעסקים בו ועדה קדישתה דיבה ועדן ודיבה בכל אתר ואתר ילא נאונן ומכון חינא ובזבא ורחמי ונקודם מר שמי עברה ואימו אמן יש אל אמר הבא אבין שמי החיים וסברה וישועה ונחבב שזבה ופועה גולה וסליחה וחפרה ריבח והצלה לנו כל עמו ישראל ואימו אמן עשה שלום עם עמיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואימו אמן ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך עולם ועד רבותיי נגיד מסמור אחד לרפואת כל חולי עמו ישראל שיר המעלות תחזרו שיר המעלות ממעמקים קראתיך אדוני אדוני שמע בקולי יהנה אוזניך קשובות לכל תחנוני עם עוונות תשמוריה אדוני מי יעמוד כימך סליחה למען תברא קיוויתי אדוני קיוותה נפשי ולתברוך אלתי נפשי לאדוני מי שומרים לבוקר יחל ישראל אל אדוני כי עם אדוני החסד והרבה עם אופדות הוא יבדה את ישראל מכל אבונותיו שואה צדיק עם אדוני מהעוזם ולצער אבי יעזור להם אדוני ולדה ולדה ולשם ויושם מגרח סובו חזקו מייאמץ לבבכם כל המייחרים לאדוני יתגדל ויתקדש שמה רבם בעלמדי ורחי עוטה וימליך מלכותה ויצמח בורקנה ויקרב ומשיחן חי יכולנו ביום יכולנו וחי לכל בית ישראל בעגלה וזמן קריף ואימו אמן שמה רבם מברך לעולם לעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפר ודומה ונשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמה דקודשה וריחו לעילה מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה אדם אירן בעלמה ואמרו אמן אשל אמר הבא אמין שמיה חיים בסבה וישועה ונחמיו שזבה ופועה גולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו לכל עמו ישראל ואמרו אמן עשה שלום עם רומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן שבחי ירושלים אדוני Vamos.
שכם ישראל שדה ברך את כולם המלך, חיים טובים, שכם ישראל. אמן. רגש בשמחות. טלפונים, אני נותן טלפונים, כן. טלפונים ותיקונים, מי שרוצה. עד שדה יתמלא ברחמים על אלמוג שלנו, השם יגזור עליו, חיים טובים, תשובה שלמה, רד שלום, ברכה, צלחה, פרנסה, בריאות, אישה טובה, בית טוב, חיים טובים. חתונה וקרוב. אמן. חתונה וקרוב, רפואה וחיים, הצלחה. סייעתא דשמיא גדולה, כל אשר יפנה יזכיר ויצליח, נזכה כולנו, אמן ואמן, כן יהי רצון. אמן ואמן, תודה לבורא עולם. רגע, רגע. רגע, שנייה, שתן לי. תודה שבאת, תודה רבה צדיק, השם ישמור על עצמך. שנייה, רגע, צריך שזה. תן לו רגע, צלם אותנו. נחזור עליך, חיים טובים, תשובה שלמה, רד שבאת. אמן. בריאות, שפע גדול, פרק ב' יצליח מאוד. אמן. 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 שנייה, רגע, זה שייתן לי פה... יקר, חבר ילדות, זה שם ישמור עליכם, כמה גדלנו ועברנו ביחד. זהו. אדי היקר. אני אתן לכם עוד אחת. חיים טובים, השם ייתן לכם שפע עד בלי להאמן. אני חייב לרוץ, מי שיכול לקבל את הכבל, ככה לקפל. הרב, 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 טלפון. בטח, טלפון, כן. 050? כן. 416 416 אמן ואמן, אל שדי יגזור עליכם חיים טובים, שפע ברכה, הצלחה וסייעתא דשמיא גדולה, אמן ואמן כן יהי רצון. אמן ואמן, צריך רק לברך אותם פה. נברך פה את הצופים שגם קיבלו קבלות, רק חייב לשבת קצת רגע מחילה. שנייה מחילה, השם ישמור עליכם, אמן. השם יגזור עליכם חיים טובים, אמן. הצלחה בכל, אמן. קצת ברכות פה בעזרת השם לכולם, כולם מוסרים נפש. השם ישמור עליכם, אמן. אברך יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם, שדי יתמלא ברחמים על כל הנשמות האלו שאני אזכיר, על כל האנשים, כולם, כולם, בלי יוצא מן הכלל, וכל אשר להם, הנשים, הילדים, ההורים, הזוגיות, ורפואה, וחיים, ופרנסה, והצלחה ויקטורלי, אשריך חזק וברוך, שדי יגזור עליך חיים טובים, אמן, אסתר שוקון. השם יגזור עליכם חיים טובים, שפע גדול, אשריך תבורכו מפי עליון, השם יגזור עליכם שנה טובה פוריה, אמן, ויקטורליה, שנה טובה פוריה, אסתר שוקון, רפואה וחיים, הצלחה בכל, אמן. שומר, כן, שומר עליכם, שדי יגזור עליכם חיים טובים, אסתר שוקון, השם ישמח אתכם בכל, אמן. רפואה וחיים, הצלחה בכל, סייעתא דשמיא, רפואת עישה בתליא וכל הילדים, אמן. רפואת אסתר בת עישה, זיווג וגאולה וכל הברכות, אמן. הצלחת אורן בן דליה וכל הישועות, אמן. תודה רבה, תודה, ויקטור היקר, השם יגזור עליכם חיים טובים, שפע גדול, תודה יעקב. עצים ונפלאות להתרה בת רחל. רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, צליל יעקב בן אסתר כל הישועות, אמן. בארי היקר בן רחל, השם יגזור עליכם חיים טובים, שפע גדול, אישה טובה בקרוב, אמן, בית טוב, אמן. יאללה בארי, התחתן כבר רבי, התחתן כבר רבנו, התחתן. שיגעתי את הקדוש ברוך הוא בגללך. שמעון בן אורה לזיווג, הצלחה בכל, אמן. לאלון חיים בן לאה, סמינה כל הישועות, אמן. זיווג הגון למוניק. בת צעדה, אמן, רפואה שלמה, פנחס בן חווה, אמן, סם בן סימא, שרה לבריאות הנפש והגוף, אמן. אסתר שוקרון, ליהודית בת דבורה, כל הברכות, אמן. ויקטורליה, אמן, הצלחה בכל, אסתר שוקרון, זיווג הגון לאליהו בן רחל, רפואה שלמה למשה ואליהו, אמן. ויקטור, הצלחה בכל, אמן, אוהבים אותך ויקטור. אסתר שוקרון, זיווג הגון, פרנסה טובה, בריאות, חזרה בתשובה שלמה לצליל יעקב בן אסתר, אמן. ויקטורליה, השם יגזור עליכם חיים טובים, אסתר שוקרון, רפואה שלמה ללאה סמינה בת ג'וליה, אמן. רבנית אילנה, השם יגזור עליכם חיים טובים. השם יברך אתכם, אמן, לאחים, לזיווג משוש נשמתו, אמן ואמן, לאלמוג ציון, אמן, צדיק יקר שלנו, השם יגזור עליכם חיים טובים, אמן, הרבנית אילנה אילונה, בת גולנרה גאולה, רפואה וחיים, הצלחה, סייעתא דשמיא גדולה, אמן, אמן ואמן, אסתר שוקרון, זיווג הגון לכל הרווקים והרווקות, אמן, רפואה שלמה לכל עמו ישראל, אמן, נשמת אבשלום בן פורים, אמן, ויקטורליה, חיים טובים, אמן, אמן, תבורך כבוד הרב, השם ישמור אתכם, צדיק השם, תודה רבה, תודה רבה, הרב ישי בן רבקה, כל הברכות, אמן. זיווג הגון, רפואה שלמה למוריה בת לאה, אמן, רפואה שלמה חזרה בתשובה שלמה לשמעון בן נוגה,
אמן ואמן, תודה וכיף וברכת מזכה את הרבים, זאת ברכה גדולה, אמן, השם יגזור עליכם חיים טובים, אמן, ישועות חופה לעדן, קטיה רבקה בת, הצרה השם יגזור עליכם קורין, השם יגזור עליה חיים טובים, שפע גדול רפואה וחיים הצלחה בכל בצרה. אסתר שוקון, מזל טוב לנורי בן אושרת, לכל הישועות, אמן, רפואה שלמה לציון האהובה, מה המספר של הרב? 050-416-8640 050-416-8640 בריא היקר ברפואה שלמה, לא הכל טוב, מים, ברכה, ברכה רבנו, טוב, זה נעים, חם, ברכה, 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 הכל טוב, הכל טוב, ברור שפכתי, הכל טוב, ברכה, שפע. הכי יש מנברך שי יעקב לנקאווה, בן רותם, רפואה שלמה, זה זה? כן. שאתה יגזור על הרפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, אמן ואמן, להבדיל. לא, הכל טוב. לירוי חיים, כהן בן אוריאן, אביתר בן שרונה, אביחי ואבנר בן קורין. שדאי יבטל מעליהם כל גזרות קשות ועוד, וגזור עליהם רפואה וחיים, הצלחה בכל, סייעתא דשמיא גדולה, אמן ואמן, כן יהי רצון. לא צריך חובי, לא צריך, זה רק, זה יעשה ההפך רבנו, זה יתייבש בכיף. אהבה גדולה. שפכת עליי מים לרפואה רבנו. אשריך, אני אוהב אותך בארי היקר בן רחל, שישפכו עליי מים כל החיים, אמן. שזה יהיה הצרות שלנו, אמן, שישפכו עלינו מים. אסתר שוקון, אמן. ויקטורלי אשר הכבוד הרפואה שלמה לפיך הבת, האוהל, אמן. אמן, לעילוי נשמת אליהו בן עיישה, לעילוי נשמת מאיר יוסף גולדה, ילדי עיישה, אמן. אסתר שוקון, השם יגזור עליכם חיים טובים, אמן. לעילוי נשמת אלברטו בן דינה, אמן. להבדיל, אסתר שוקון, אסתר שוקון, רפואה שלמה לרפי בן דינה. תמר בת סימי, לעילוי נשמת יוסף בן סולטנה, נשמתו עדן צורה בצורה חיים, אמן. זיווי הגול חזרה בתשובה שלמה לניסים, אמן ואמן כן יהי רצון. אדי בן שושנה, השם יגזור עליכם חיים טובים. שושנה בוריה, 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 אשתו של רבי מאיר, איך אפשר לשכוח. אדי היקר, השם יגזור עליך חיים טובים, שפע גדול, מלא ידינו ברכותיך, ראשי תיבות מים, כן, להצלחת שמעון שי בן עודל אסנת, אמן ואמן כן יהי רצון. אריסטוקרט, סנוקר בר, כבוד הרב, אני שומע רבה חודשים את הברית, זה כמו אש בנשמה, אמת, אחי היקר, אין יותר חזק מזה, שושנה בת עיישה, רפואה שלמה, אמן, כבוד הרב, ברכה לזיווג ארגון דוד חיים בן בוריה, שמקיים כיבוד הורים, אמן ואמן, כן יהי רצון, השם יגזור עליו חיים טובים, אמן, חנה, ענית בת סוזן, רפואה וחיים, הצלחה וסייעתא, לעילוי נשמתה, חנה, ענית בת סוזן, רוח אדוני תנחם בגן עדן, אמן ואמן. נשמת עבדית למעלם בת ממית, רוח אדוני תניחנה בגן עדן אמן, נשמתה את הצורה בצורה החיים. סטוקוס, נוקר בר, תודה רבה, אל שדה יגזור עליך חיים טובים, תודה לך אחי יקר ישי בן אילנה, הצלחה בכל אשר יעסוק, אמן ואמן כן יהי רצון. הרב, השם ישמור אותך אילנה, אברהמי, השם יגזור עלי חיים טובים, השם ישמור אותך אמן. השם ישמור עלייך, תודה רבה על הכל, תודה רבה, השם יגזור עלייך חיים טובים, שפע גדול, הצלחה בכל, אמן. שמעת אליעזר לוי בן בלה, אמן. מלי מלכה בת מרים, השם יגזור עלייך חיים טובים, שפע גדול, אמן. רוני אבבא, אוהבים אותך, מנתניה, קדוש לרבינו, תודה רבה לכם. לירן, לירן פה. השם יגזור עליכם, לירן, ברכה, הצלחה, סייעתא דשמיא גדולה, אמן. שי רפאל, שי רפאל בן גיטי, גזרות טובות, שעה טובה, בית טוב, חיים טובים, בקרוב ממש. אמן ואמן כן יהי רצון, להבדיל למשמת רחל, רחל בת יקות, אליעזר בן מיסה. אמן ואמן. עכשיו בכלל האבא הוא לא מרגיש, בטח, ודאי, איך השם? עומר בן זלפה, אל שדאי ישלח לו רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף. אמן ואמן כן יהי רצון, רבנית אילנה, אני פה בשידור, חי, השם ישמור אותך, רבנית מלי היקרה. אסתר שוקון, רפואה וחיים, מלי, תודה רבה, ויקטור, אליה, כבוד הרב, תברך את נירן. שקיימה בן צילה רפואת הנפש והגוף, אמן ואמן כן יהי רצון. לאסתר בת עיישה ויצחק בן לובה, ברכה והצלחה וסייעתא דשמיא גדולה, אמן. אורן בן דליה, כל הברכות, אמן. דניאל בן סוליקה, חזרה בתשובה שלמה, זבוג ארגון לימית, בת חווה וחזרה בתשובה שלמה, הרב תברך אסתר שוקון, מבורכת, אמן. הצלחת גילו, סיים בן סימה ושרה בריאות הנפש והגוף, להבדיל לנשמת שלמה בן קיתון רפגה. אסתר, זיווג ארגון ללילך, בת חווה, אמן, וחזרה בתשובה שלמה, אמן. רפואה לאבא ניסים, יעקב ישראל בן רחל, אמן ואמן כן יהי רצון. עדן היקרה, השם יגזור עלי חיים טובים, שפע גדול, ברכה, הצלחה וסייעתא דשמיא גדולה, ויתן לך יהלומים כלבביך, אמן. תודה רבה, ויקטור מברך אותי ועוד מקובלים וכולי. זיווג ארגון כל הישועות לויקטור בן תמר, אמן ואמן כן יהי רצון. טלי בת שרה, האישה, אל שדה יגזור עליה רפואה וחיים, בריאות איתנה, שמחת חיים, שלום בביתכם, אמן. פרנסה בשפע, שמחת חיים, תשובה שלמה, יראת שמיים, הצלחה בכל. כל אשר תפנו, תשכילו ותצליחו, אמן ואמן כן יהי רצון, אמן ואמן, חזק וברוך. אורלי בת נג'אד, שדה יגזור עליה רפואה וחיים, נג'אד, שדה יגזור עליה רפואה וחיים, פרנסה, הצלחה, רפואה שלמה, בריאות איתנה, השם יגזור עליכם חיים טובים, אתם שלום, אתכם שלום, כל אשר לכם שלום, אמן ואמן
כן, יהיה רצון, תודה רבה, ויקטור, ברוך אותי, ואתם כבר, כן, כל הכבוד ממש, לאילנה, אברהם, אברהם, השם ישמור עליכם, אמן. אמן ואמן, כן, יהיה רצון, תבוא, ויקטור, בן חווה. תודה רבה, שאני בטיסה עכשיו במטוס מפולין לארץ, אתה יודע. יפה. במשלחת. יוסף היקר, איך קוראים לה? סתיו. אל שדי יתמלא ברחמים על סתיו בת? בת אסתר. בת אסתר, אל שדי יגזור עליה, חיים טובים, שמירה, הגנה, הצלה, הצלחה, אמן. תהיה לה חזרה במנוחה, בנחת, בשלווה, אמן. תהיה שמורה ומוגנת, אמן ואמן, כן יהיה רצון. אשריך. צדיקים, כל הברכות, אסתר שוקון, ויקטורליה, השם יברך אתכם, אמן. רפואה וחיים, עוני, אהבה ויצחק, אהבה וחוזח, ותשובה שלמה, אמן. חופה לעדן, קטיה, רבקה, בת חנה, ואברהם הכהן, בן רחל, אמן ואמן, כן יהיה רצון. תברכון פיליון, זיווג וגון, לדבורה, בת חובה. עזר ותשובה שלמה, אמן. דניאל בן אילנה, זיווג וגון, אמן. הצלחה בכל, הרבנית. אילנה, שמשמור אותך, אמן. אסתר שוקון, רוני, אהבה ויצחק, אהבה וחוזר.